מרן שר התורה הרב חיים קניבסקי. הרב חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, נולד בחודש טבת שנת תרפ"ח 1928 למניינם, בעיר פינסק שהייתה תחת השלטון הפולני, לרב יעקב ישראל קניבסקי, הלו הוא הסטייפלר הגדול, ולרבנית פשע מרים, שהייתה אחותו של החזון איש, שמו המלא הוא רבי שמריהו יוסף חיים, על שם שני סבב, רב שמריהו יוסף קרליץ ורב חיים פרץ, באלף ניסן תפריש צדיק דלד עלתה המשפחה והתיישבה בבני ברק. משפחתו התגוררה עם החזון איש בביתו, עד שעבר לשכונת זיכרון מאיר, בסמוך לביתו החדש של החזון איש. בתחילת דרכו למד בתלמוד תורה רבי עקיבא, ובגיל 10 עבר לישיבת תפארת ציון. כבר בגיל 16, אביו של רב חיים ביקש שיעבור ללמוד אצלו בישיבת בית יוסף, ואכן הוא החל ללמוד שם, אך לזמן קצר מאוד, ושם למד רק את מסכת יבמות. לאחר שעבר לישיבת לומז'ה בפתח תקווה בגיל 17, סיים לראשונה את כל תלמוד בבלי. גם כשחזר לביתו לשבת מהישיבה, היה לומד תורה מדודו החזון איש. לימים סיפר הרב המנוח כי בימי מלחמת השחרור החליטה הממשלה הזמנית לגייס את לומדי התורה בגלל מצב החירום בארץ, על מנת שיגנו על גבולות המדינה החדשה. אחד הרבנים בישיבתו מונה למפקד הפלוגה, והתלמידים הדרימו אל גבול מצרים ללא אמצעי לחימה, שבידיהם מקלות ואבנים בלבד. התפקיד שהוטל על רב חיים קניבסקי, התואם את כישוריו, היה ללמוד תורה על אחת הגבעות בגזרה להצלחת המערכה. בשנת 1951 נסע לאישה את הרבנית בת שבע אסתר, ביתו של הרב יוסף שלום אלישיב זכר צדיק לברכה, לימים פוסק הדור הליטאי. בתחילת דרכם התגוררו הזוג בפתח תקווה, אך עברו משם לבני ברק והתגוררו עם עוד ארבע משפחות בדירה אחת. בהמשך עברו לדירה ובה חלקו עם משפחת שרייבר. בבני ברק החל ללמוד בישיבת עטרת יוסף, שלימים הפכה לכולל החזון איש המפורסם, שם למד עשרות שנים. לרב ולרבנית שמונה ילדים. סדר לימודו היה שמונה דפים בכל יום בתלמוד הבבלי, ובמקבילו התלמוד הירושלמי. בנוסף, היה לומד תוספתא, רמב״ם, טור, שולחן ערוך, נביאים וכתובים וזוהר. סיים את התלמוד הבבלי והירושלמי ביחד. בשישי היה מוסיף ללימוד שניים מקרא ואחד תרגום, מדרשי ההלכה הקשורים לפרשת השבוע ואת פרשני המקרא מהראשונים. היה נוהג לסיים בכל שנה את כל התלמוד בערב פסח, על מנת לאפשר לבכורות לאכול ולפתור אותה מצום, כפי שנהוג. כתב ספרים רבים, בין ספריו, דרך אמונה, דרך חוכמה, שקל הקודש, שערי אמונה, שונה הלכות. בנוסף כתב עשרות ספרים על התנ"ך, מוסר, תלמוד, פירושים וביאורים. היה אחוז בכל התורה כולה, והיה מקבל קהל לברכה ועצה, ללא הבדלי זרמים, דתיים או חילוניים. ידוע בסיפוריו המופלאים ומעשי ניסים בכל יום ויום. מאז פטירתו של הרב שח, היה מנהיג העולם החרדי והשפיע בכל תחום בעולם התורה. נפטר בפתאומיות ביום שישי, שושן פורים, תשפ"ב, לתדמת הציבור כולו. בהלוויה השתתפו מאות אלפים מכל גווני הקשת הישראלית. המסחר בעיר הופסק בשעות ההלוויה, וכל רשתות התקשורת על גווניה סיקרו את ההלוויה. אלפי שוטרים וכוחות הצלה ליוו את ההלוויה הגדולה במדינה, שהוכרזה כגדולה ביותר בהיסטוריה. זכותו תגן עלינו. אמן. שלום לכם, אנחנו במשדר יום השבעה של שר התורה מרן רבי שמריהו יוסף חיים קניבסקי, שמאוד מאוד קשה לומר זכר צדיק לברכה.
ממש לא פשוט, ואנחנו בעזרת השם במשדר מיוחד מאוד. אבל לפני כן, מי היה רב חיים קניאבסקי? אביו של רב חיים היה רבי יעקב ישראל קניאבסקי, הוא היה מכונה הסטייפלר הקדוש. ולמה קראו לו הסטייפלר? כי הוא התגורר בעיירה הורנו סטייפל. הוא היה כל כך פשוט, הוא היה צנוע, היה בעל מופתים, וכל ברכותיו התקיימו. פעם נכנס אליו לסטייפלר יהודי בוכה. הוא שאל את הסטייפלר הקדוש, רבי, מה לעשות כדי שהילדים יהיו צדיקים וטובים? הסטייפלר התרגש מהשאלה, הוא שאל מה עושים, הוא שוב שאל מה עושים, מתפללים. עד היום אני מתפלל על חיימקה שלי, שיהיה תלמיד חוכם, שיהיה צדיק. ומי זה חיימקה? חיימקה זה רב חיים. ואז הוא כבר היה גדול, ואבא שלו לא הפסיק להתפלל עליו. ככה גדל רב חיים קניאבסקי, זכר צדיק לברכה. זה הבית, זו הפשטות, זו התורה, קדוש, בנם של קדושים, צדיק וטהור. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא יודע שהצדיקים הם מועטים, ולכן הוא שתל אותם בכל דור מעט מעט. וכשהקדוש ברוך הוא רואה דור עני, הוא שותל בו צדיק גדול, והכאב הוא גדול. יש עולם עד שושן פורים תשפ"ב, ויש עולם משושן פורים תשפ"ב, והעולם הזה עכשיו הוא חסר, אנחנו כולנו יתומים, ורב חיים עכשיו יותר מתמיד כמו כוכב, אנחנו קצת מתקרבים ושומעים את הסיפורים, והאור שלו זוהר יותר, מאיר יותר. אז כפי שאמרתי, אנחנו במשדר מיוחד, הסיפורים, הניסים, ונמצאת כאן לידי אוריאן עסקה, מה שלומך? שלום וברכה. איך את מרגישה? ברוך השם. אוריאן, תנחה להצידי את השידור המרגש הזה, יהיו פה סיפורים מדהימים. אז אוריאן, שבוע בלי רב חיים. איך התחושה הזו? האמת שזה עדיין מפעים, וכמו שאומרים, הוא כבר לא איתנו כביכול, אבל האותות והמופתים ממשיכים לנהור, לזרום. פתאום כל הסיפורים. חשבנו שאנחנו מכירים, שאנחנו יודעים מי זה רב חיים, ופתאום את שומעת כל כך הרבה סיפורים, ואת אומרת, יו, פתאום את מבינה את גודל האבדה. אני הייתי בבית הזה. אני הייתי חלק ברוך השם, תכף אנחנו גם נשמע. באמת, כל אחד מרגיש איזושהי סוג של שייכות, אבל כשאתה באמת מכיר את המשפחה ואתה יודע, אז אתה פתאום מבין הרבה פעמים, ככה, השם הנצחי הזה, רב חיים קניאבסקי, להבין באמת שכל אחד ואחד מאיתנו חלק מהמורשת המדהימה הזאת של התורה שלו שהוא הביא לעולם, וממש ככה אחד הדברים שבמהלך כל השבוע הזה ככה כל הזמן העסיקו אותי, זה באמת גם הבן שלי העלה לי את זה, הוא אמר לי, ממי זה לא הגיוני, הרי מדובר בצדיק, ודאי שהוא נפטר מתת נשיקה. כן. אני זוכרת את הרגע הזה שראיתי בפעם ראשונה את רב חיים ככה על הרצפה, אמרתי, זה לא הגיוני. ולראיה אחר כך באמת סיפרו ואמרו, ותכף גם נשמע מהאורחת שלנו, שבסופו של דבר הוא כבר סיים, הוא לא נאבק באמת על חייו, כי הוא הודיע בעצם שזה הרגע שהוא עוזב, במיטת נשיקה על מיטתו, ואנחנו קצת סירבנו לקבל את זה, אז ניסו להנחי אותו. איך אפשר? אנחנו נגיד, אנחנו גם לצופות בבית, וגם למי שמצטרף אלינו למשדר המיוחד הזה, משדר מיוחד שבו נקבל גם קבלות מיוחדות, תכף אנחנו נספר לכן על זה קצת יותר, לכל הצופות המדהימות בבית שכבר קיבלו קבלות, והצטרפו אלינו כבר לפני שבוע. מסיימים עכשיו את שבוע השבעה, ואנחנו רוצים להגיד שלום וברכה לממש מה שנקרא סיפורים מבית סבא, לנכדה, למירי מושקת. מושקת, שלום וברכה. שלום, שלום. איך את מרגישה? אני מרגישה זכות גדולה. זכות גדולה להיות בת בית כזה גדול. ואת יודעת, פעמים כאלה נזכרים בכל מה שהיה, בכל החיים שעברנו, בכל הילדות שלנו, שהיינו שם בבית הזה בעצם. אבל את יודעת, בשביל כולנו זה דמות. בשבילך מעבר לזה שזה גדול הדור, זה סבא. נכון מאוד. זה סבא גם שאנחנו, מי שצופה בבית, בטח תבחין בדמיון המדהים, שאיך שנכנסנו ככה לאולפנים, מיד אמרו, איזה זכות, היה לא סתם זכות, תכף תספרי לנו. אני רוצה לשמוע ממך קודם כל ולפני הכל, על החוויה שלך מתחיל כילדה קטנה, כנכדה, ממש נכדה של סבא, שר התורה. איך זה מרגיש לך שאת צועדת בתוך התורה הזאת, בתוך הבית הזה, עם סבתא, עליה שלום, עכשיו סבא, אצל מרן? בתור ילדים היינו מסתובבים שם ממש, היינו חיים שם המון המון מהחיים שלנו. היינו באים לשחק שם. היינו באים עולים למעלה לשתות משהו, כי שיחקנו בחבל למטה, אז רואים סבא לומד, וסבתא מכבדת אותנו באיזה פרוסת עוגה.
ואם סבא רואה אותי, אז הוא פונה אליי, מה? הוא לא השתמש בשמות ההורים שלו. כל מי שהיה קורא על שם הוריו, או על שם דודו החזוני, שהוא מאוד חיבד, הוא היה רבו ומורו, אז הוא לא קרא בשמו, הוא לא הזכיר את השם שלו. אז הוא מצא כינויים לכל בני המשפחה. האבא שלי שקראו על שם החזוני, יש לדוגמה, אז הוא קרא לו הילד. הוא השתמש בכינוי הילד כל חייו, עד שהוא היה כבר... גם מבוגר ואבא וסבא, הוא אמר לו, אני בדרך לילד. אני הולך לילד, אני נכנס לילד, הילד, מה שלום הילד, איך הוא מרגיש? הילד אמר לי ככה, הוא סיפר לי ככה. ולי גם קראו על שם אמא שלו, והוא היה קורא לי הקטנה. זה היה הכינוי שלו אליי. איזה כיף לך. כן, כי הייתי כזו נמוכה וקטנה, ותמיד הוא היה משתעשע. תמיד שהוא היה רואה אותה, קודם כל אומר, בת שבע, הקטנה רוצה סוכריה, תביא לה סוכריה. היה דואג תמיד להתייחס אליי, ולא רק אליי, אבל זה מה שאני ראיתי. הקטנה, גם כשהייתה גדולה, עדיין... משתעשע הייתי כשהייתי בבית ספר. מה, הלכת לגן היום? אני אומרת לו, אני לא בגן, אני כבר בבית ספר. לא, לא יכולה, את כזאת קטנה. זה השם. חוש הומור, איזה כיף לגלות את זה. שבתות אצלו זה היה... קודם כל, לא היו מטלטלים. אף אחד לא טלטל. שמנק חזוני שלא היה לטלטל, אפילו כשהיה עירוב של בני ברק והכל בסדר, אבל הוא החמיר. אז לא טלטלנו אף פעם. אז מילא גם לא הזמינו, הילדים לא היו מגיעים לאכול שם. מי שהיה מגיע לאכול שם זה הזוגות הצעירים שהתחתנו ועדיין לא היו להם ילדים, אז יכלו לבוא לאכול שם סעודות. אחרי החתונה באמת אכלנו שם כמה פעמים. וסעודות קצרות, ענייניות, עם כל מה שצריך שיהיה שם, שירים ואוכל טוב. והוא בין מנה למנה, כשהוא גמר את המנה והציבור עוד לא גמר, אז הוא יושב ופותח את הגמרה, מסתובב לסטנדר, פותח את הגמרה, לומד כמה מילים. זו בעצם תמונה שחרותה לך לאורך כל ימייך. את רואה במרפסת את סבא, שהוא עבור כולנו שר התורה, ממש ככה, את רואה אותו? לא מכירה אותו בפוזה אחרת. אני באה לשם ביום שישי אחרי צהריים קרוב לשבת, לא זוכרת למה נכנסתי, אני רואה אותו יושב ליד הדלת ולומד. כל הזמן לומד. בכניסה לדירה. כל הזמן לומד. כן, במרפסת, אני רואה, אני הולכת ברחוב, אם שהיא שולחתי לנשו, אני חוזרת, אני רואה אותו מהמרפסת יושב ולומד. זה ממש כמו תמונה קפואה הייתה להם, ככה לראות כל הזמן את שר התורה יושב ולומד. אז קודם כל, אנחנו כאן, אנחנו רואים כאן את הגדלות של שר התורה רב חיים קניבסקי, אנחנו רואים במי מדובר, שאפילו הנכדה מספרת שכל הזמן רק לומד ולומד. אז תדעו לכם שאני קראתי איזשהו הספד מאוד מרטיט, שכתב אחד מגדולי ישראל, והוא כותב שברגע שהצדיק נפטר ומשאיר כאן בעולם את המעלות שלו, את המתנות שלו, ואז אפשר ללקט אותם. אדם חכם בימים האלה מבין שזה ימים כמו יום כיפורים, ימים שמתאבלים על צדיק, וצריך בימים האלה ללקט את המעלות של הצדיק. מה אני רוצה? אני רוצה את כוח הברכה, אני רוצה את כוח התורה, אני רוצה את כוח השתיקה, אני רוצה את כוח אהבת ישראל, את השבת. יש כל כך הרבה דברים נפלאים לקחת מרב חיים קניבסקי, ואיך עושים את זה? על ידי קבלה קטנה. כל מה שצריך בימים האלה, זה לא שזה ייגמר וילך ויעלם וזהו, ועברנו כאן איזושהי טלטלה וזה נגמר, אלא כל אחד צריך לצאת מהמקום הזה עם קבלה שתלך איתו לאורך כל הדרך, ואין ספק שהיא תשפיע עליו ותאיר לו את האור ואת הניצוצות של שר התורה רב חיים קניבסקי. אז המשדר הזה, אנחנו נקדיש אותו, גם את המשדר הזה, לקבלות שלכם. אתם תקבלו קבלות, תחייגו למספר שמופיע על המסך בעזרת השם, תשלחו שמות לברכה, וגם את הקבלה למספר וואטסאפ שמופיע על המסך. בעזרת השם מחר אנחנו נגיע בעזרת השם בשעת הצהריים לבית האישה השונמית בכפר סולם, הבית המקום הקיר הקדוש הזה, שם רב חיים היה שולח יהודים לבקש ברכות, הוא היה שולח יהודים להתפלל, במיוחד אנשים שלא היו להם ילדים, אנשים שהיו צריכים ישועות. זה מקום ששם הייתה תחיית מתים ממש על ידי אלישע הנביא, שאגב אלישע הנביא בשבת הקרובה תהיה הילולה שלו. אז מחר בעזרת השם אנחנו נגיע לבית האישה השונמית, כל מי שישלח לוואטסאפ את הקבלות שלו ושמות לברכה, תשלחו כמה שמות שאתם רוצים, אנחנו בעזרת השם נתפלל עליכם, נעתיר בשבילכם, ואין ספק שגם התפילה הזו וגם שר התורה רב חיים קניבסקי יעתיר בשבילנו משמיים. אז מירה יקרה, זה כל כך מרגש לחיות צל ככה של סבא כזה גדול, אבל אני רוצה איזשהו סיפור, משהו שחרות לך ממש בזיכרון, שירגש אותנו. קודם כבר דיברנו על התורה שלו, אז סיפור שאבא שלי מספר, וסיפרו את זה עוד, כשאבא שלי היה ילד קטן, אז הוא לקח אותו לחדר, הוא רם חלק את הילדים, הוא לקח את הבנות לגנים,
הוא לקח את אבא שלי פעם לחדר, כנראה תחילת שנה או משהו, ואבא שלי, ילד קטן, שנתיים וחצי, שלוש, לא רצה להישאר בכיתה. אמר, לא, אני רוצה לבוא איתך. והוא לא ידע מה לעשות. ואז אבא, סבא שלי, רב חיים, פונה למלמד, והוא אומר לו, אולי אני אשאר איתו קצת. אז הוא חשב, מה בסדר? אשאר איתו, אין, לא נורא, לא אסון. הוא שם שם כיסא בצד, התיישב, פתח את הגמרא, וישב שם יום לימודים שלם, כדי שהבן שלו יושב ולמד, והוא עם הגמרא, הוא לא יפריע, לא הרי כלום. זהו, באיזשהו שלב, הרבי אומר לו, נגמר היום, נועלים פה את החדר. אפשר ללכת. וואי, וואי, וואי. תקשיבי, קראתי איזשהו סיפור על איזה יהודי אחד שבא לרב חיים, ואמר לו, האם מותר להשתמש במקלף ביום טוב? אז רב חיים מסתכל, אומר לו, מה זה מקלף? אני לא יודע מה זה. אז הוא אמר לו, התחיל להסביר לו, וגם הרבנית בת שבע עליה שלו התחילה להסביר לו, מה זה מקלף? מנסים להסביר לו, עד שהרבנית הביאה לו מקלף, אז הוא מסתכל ואומר, אני לא יודע מה זה. זאת אומרת, את ראית את התכונה הזו של לא יודע כלום חוץ מתורה. הוא לא יודע שום דבר, הוא לא יודע מי מכין פה את החלות ומי עושה פה שום דבר. הוא פשוט היה פרוש לגמרי. ולמרות זאת, עם הילדים שלו, הוא היה משחק איתם, הוא כזה אבא היה מאוד מעורב בחיי הילדים. זאת הגדולה. הוא היה לומד איתם אחרי החדר, לא רק מה שלמדו, אלא גם הם תקדם איתם קדימה. בחומש, הוא הלמד איתם משניות, את כל השעס. כשיש סבא שהוא גדול הדור, אז לפחות מרוויחים, כמו שעכשיו אנחנו רוצות מהבנות בבית, מלקטים עוד קצת ניצוצות. כן. היה גם סיפור מאוד מאוד יפה ששמעתי, שאביך שיחיה גם היה מתרגם עבורו. וכשהוא היה מתרגם עבורו, אז רב חיים כל כך, כמו שאת אומרת, היה כל כך מנותק, שהוא אפילו לא היה מוכן בשפה האנגלית, הוא לא היה קורא לזה אנגלית. איך הוא היה קורא לזה? גויש. גויש, גויש. זה פשוט, זה לא להאמין, זה כל כך, זה מושרש בו, התורה הזאת. וגם בדרך הסתכלות, בדרך התבוננות שלו במהלך החיים, את גם רואה איך בעצם הרבה פעמים את באה לעזור לסבתא. את בעצם גם רואה איך הבית שלו, דרך אחיך, דרך אח שלך, דרך אריה מתנהל, הבית בעצם מקבל גם איזושהי תוספת ככה שבבית לצופים בבית, לצופות בבית, אנחנו גם נספר שבאמת יש התנהלות שהיא כל כך מלאת שיתוף, גם האנשים שבאים להתברך, גם האנשים שבאים לקבל ברכות, בעצם הם לאורך כל הדרך רואים ונפעמים מבית ש פתוח לכל, ובשום שלב לא מסרב, תמיד מקבל, תמיד פתוח, תמיד פנוי וזמין לברך ולהתברך, כי חשוב לו העשייה, ואת כילדה, את חושבת שאת ינקת את זה, את קיבלת מהדבר הזה דברים שהובילו אותך במהלך החיים, בהנהגות, בהלכות. בהחלט, קודם כל, הלוואי שהייתי מגיעה לקצה קצהו, אבל אנחנו ראינו איך שהם לא סרבו שם, גם הוא וגם רבנית, לאף בן אדם מאחורי הדלת, לא היה מצב כזה. תחשיבי שהרבנית היה חוזרת מתפילת מנחה, מבית כנסת עד הבית שלה, כמה פסיעות, 10 פסיעות אולי. זה היה לוקח לה לפעמים שעתיים גם. עכשיו, באיזשהו שלב העמידו אותנו, הנכדות, לעשות קצת סדר, או לשבת כן. בסוף היום למטה, ולשמור שלא יעלו אנשים כבר, כי די כבר מאוחר, שהרב צריך לאכול. והיא לא שתה לנו לסרב לאף אישה. לעשות הסדר הזה. השמחה הכי גדולה שלה בסוף היום, זה כשאמרנו לה, כשאני אמרתי לה בסוף היום, סבתא, כולם נכנסו. לא שלחתי אף אחת הביתה. זה היה ימים כאלה שממש גרמתי לאושר. כן, והוא באמת, אחת הנקודות שלו, החזקות הזאת, לא היה שהוא כוח חיבד אותה, שהוא לא היה אוכל ארוחה ביום, זאת אומרת, היה שתי ארוחות, ארוחת צהריים וארוחת ערב, שהוא היה אוכל איתה ביחד. לא היה מבטר על זה, התהפכו השמיים. זה מדהים, זה פשוט מדהים. וכשחזרה, היא כל כך השתדלה, שהכל יהיה מוכן ושהכל יהיה בזמן, אבל קרה מקרה שנשים עיכבו אותה, היא לא יכולה לזרוק אותם, בעלה מחכה לה, אז כאילו זה היה קצת בעייתי, אבל אז אח שלי מספר שהוא אמר לו, סבא, תאכל, עד שתחזור זה ייקח עוד זמן. לא, אם אני אוכל, אז היא לא תאכל. הוא כל כך דאג לה, כל כך היה אכפת לו שהיא תאכל איתו, כי אחרת, שהוא יראה שהיא אוכלת, כי אחרת זה לא יקרה. הגדלות של האדם ניכרת בביתו. אז הוא הסכים לשבת ולחכות, עד שהיא תגמור עם כל הנשים, בשביל שהם יאכלו ביחד. וזה בית יהודי. ובשביל לא להגיד להם גם לא, לאף אישה, לאף אחד שהגיע לשם מכל גווני הקשת, וכמה אנשים הגיעו, ואני זוכרת שהיית רואה אנשים מגיעות בוכות ויורדות שמחות. ואת רואה אנשים בדיכאון יושבות שם, ולא יודעות איך נפטר את הבעיה שלהם, אין איזשהו סיכוי שתיפטר הבעיה. והן יושבות אצלה כמה דקות, ויוצאות מחויכות. אני יכולה להגיד לך, מירי, שלהבדיל, גם בטח הרבנית יודעת, שאנחנו יוצאות לקטט רגלנו, ואנחנו פוגשות נשים, ופוגשות נשים עם סיפורים, והדור הזה מאוד מאוד לא פשוט, ו...
זה באמת, זה הרגשה של שליחות, שכשאתה מעביר, מעביר את המסר לבן אדם, הוא אוסף, מלקט, בדיוק, פתאום קצת באיזה כמה מילים משמח, מרגש אותו, ועל הרבנית, זה תמיד, זה היה מאור פנה, תמיד כולם דיברו על זה, ואני חושבת שדווקא במקום הזה שאת באה, ואת מספרת גם הצופות בבית ששומעות, זה הבית היהודי, גדול הדור, לא פספס, אף ארוחה. עם אשתו. אנחנו ראינו גם סרטון של פרקות השחר, איך כל אחד בסרטון מדהים. זה היה מרגש, הסרטון של פרקות השחר. ממש, איך שהוא אומר כל אחד. שלוש לפני בוקר. באמת? את מבינה לי? אז היא ככה לבושה. רגע. היא ככה לבושה בשלוש לפני בוקר? כמה בשלוש מתלבשת. וואי. מסתדרת, הולכת להגיד ברכות. היא שרה תורה בבית. את מבינה? אז זה ככה שהזכרת את העניין של הברכות, זה בדיוק מזכיר לי שבאמת, יש עוד עניין לקבל קבלות, אם אתם שואלים את עצמכם מה לקבל, תמיד אני אומרת, לא חייב לקבל קבלה חדשה. קבלה צריכה להיות קבלה, אפשר ממקום, מדברים שכבר אנחנו עושות אותם. את כבר אומרת ברכות השחר, אתה כבר מניח תפילין, אתה כבר מברך ברכת אשר יצר, את כבר מברכת ברכת המזון, לחזק במה שאנחנו כבר עושים. אז אם דיברנו על ברכות השחר, אפשר לקחת ברכה אחת מברכות השחר ולהגיד, זהו, את הברכה הזו אני הולכת לחזק. למשל, פוקח עיוורים, להודות על המאור עיניים, לבקש מהשם לראות טוב, ממש להגיד את הברכה הזו מילה במילה, או אשר יצר, מתוך הכתוב, כמה זה חשוב הדברים הנפלאים האלה. ושוב אני חוזרת, כל מי שרוצה או רוצה לקבל עצמה קבלה, בעזרת השם, לכבוד היום הגדול הזה, שר התורה, רב חיים קניבסקי, כדי באמת ללקט מהמעלות שלו, תשלחו הודעות וואטסאפ, לא לחייג למספר, הודעת וואטסאפ עם הקבלה שלכם, עם שמות לברכה, בעזרת השם, מחר בבית האישה השונמית, נעתיר בשבילכם, נבקש עליכם, המקום הזה מאוד קדוש, רב חיים היה שולח לשם יהודים להתפלל, כי המקום הזה באמת מאוד קדוש. אנחנו דיברנו, מירי, אנחנו דיברנו על, על, על בעצם פורים, הפורים שהיה, שבו הייתי בבית אביך, ולפני בדיוק עשור, בשנת אבל, להבדיל של הרבנית, ואחרי עשור עכשיו, פורים, ממש צאת פורים, ערב, שבס קוידש, איפה זה תפס אותך? איפה תפס אותך הרגע הזה שמודיעים לך? שדבר קרה ויש סיכוי וסבא ומרן שר התורה, איפה זה תופס אותך? זה תפס אותי מן הסתם, בהתארגנות האחרונה לשבת. הכל היה מוכן. ועשינו סעודת פורים כי אצלנו נהגו מנהג ירושלים. גם בבני ברק מנהג ירושלים אתם נוהגים. תגידי, התכוננתם לזה? זה היה משהו שחשבתם עליו? ממש לא. כמו כל עם ישראל. לא, ממש לא, זה היה כל כך רחוק. אז לא רק אנחנו הופתענו. לא יקרה אף פעם, כי הוא היה חלש המון המון זמן. הוא בקושי יכל לקבל כבר קהל, בקושי דיבר. אבל עדיין הוא היה, היה איתנו, וזה לא היה נראה שזה ייגמר גם אי פעם. ובאמצע ההתרגנות לשבת, אני פתאום מודיעים שסבא באחיה, שאבא רץ לשם. אז מיד צעקתי לבעלי, וכינס את כל הילדים, התיישבו לומר תהילים. וזהו, אנחנו היינו סערורים כאלה, לא ידענו מה... בסדר, גם מזה הוא יצא מסתום, מה יכול להיות? כמו שהבן שלך אמר, שהוא אמר שגדולי דור מגיעים לפחות לגיל 100, ואנחנו לא זכינו. איך זה יכול להיות? שהוא לא בן 100 והוא נפטר, הבן שלי אומר לי. כל כך בגדולי הדור האחרונה שנפטרו בגיל כזה מבוגר. אמרתי לו, כנראה לא זכינו. הדור לא זכה שהוא פשוט יגן עלינו, כי זה מגן. תגידי, מירי, איך את מסבירה את זה שאנחנו השנה חווינו פעמיים כזה דבר? גם בלג בעומר שהפך לאבל מחולנו, וגם בפורים, שזה לכאורה היום הכי, ונהפוך הוא היום הכי שמח, שוב אנחנו חווים את ההפך לאבל מחולנו. איך את מסבירה את זה? אולי שמעת מאחים שלך, דודים, אולי... תראה, אצל רבחיים לא היו מדברים מה קורה, מה יקרה. לא מדברים, כשהיו באים לבקש ממנו ברכות, שאלות, האם השידוך הזה מתאים, האם... הוא בחיים היה עונה תשובות, מה קורה ולמה קורה כל דבר. הדבר היחיד שהוא אמר זה להתפלל, ושהוא יכול לברך. אז הוא ברך... והיה מופתים, והיה הרבה דברים, אבל הוא לא היה אדם של מופתים. פשוט זה קרה, המופתים, הוא ברך, פשוט צדיק עוזר, ועל רוח הקודש. אבל הוא לא אמר מה זה אומר ומה זה אומר. לא, זה לא היה המקום. אבל כן, דור של גאולה. כן. ומרגישים את זה, מרגישים את זה, גם הבנות שצופות בנו בבית, אז כל אחת שמרגישה, מרגישה עכשיו את הרגעים האלה, שבהם היא יכולה, כמו שאמרה הרבנית, ללקט את ניצוצות הקדושה, להוציא אותה מהכוח אל הפועל. יש לנו פה רגע מאוד מאוד מיוחד, שבו אפשר לבוא ולחטוף,
קצת דבר נוסף ממרן, רב חיים קניאבסקי, שר התורה. נשים יקרות, יש לכם עכשיו את ההזדמנות לבוא ולקבל קבלה, ולו הקטנה ביותר, לתת מנחת תודה, לתת מנחה, משהו, מתנה לגדול הדור, או שיהיה לעילוי נשמתו. המספר מופיע לכם על, על המרקע, יש לכם אפשרות לשלוח אפילו רק הודעת וואטסאפ פשוטה, 052-955-1624, 052-955-1624, ואנחנו נשמח לשמוע מכן איזה שמות אתם רוצים שיברכו אתכן, כל הבנות שנמצאות עכשיו, קבלה קטנה, בן אדם לחברו, משהו קטן להוסיף תוספת, כמו שאמרה הנכדה של רב חיים, תוספת לגאולה, לקראת הגאולה שבעזרת השם יבשר לנו. באמת אוריאן, שבדרך כלל כשבן אדם נפטר, אז מחפשים לו זכויות. אבל רב חיים לא צריך את הזכויות של, אנחנו לא צריכים להרבות את הזכויות, הוא כבר נמצא בגן עדן עם הצדיקים, אנחנו מחפשים להרבות זכויות לעצמנו, אנחנו דואגים לנו, זה העניין, שאתם עכשיו מקבלים קבלה, אתם דואגים לעצמכם, איך אנחנו מלקטים, אנחנו מהמידות שלו, מהתכונות שלו, איך אני דואגת לעצמי עכשיו כשהעולם כל כך חסר, אז באמת חייגו, שלחו הודעת וואטסאפ עם הקבלות שלכם, ומירי, אני רוצה לסיום, כל עם ישראל עכשיו צופה בך, נכדה של רב חיים קניאבסקי, תני לנו מסר. משהו שאת מרגישה שאת יכולה ככה לתרום לצופות בבית, שידעו קודם כל למה לקבל קבלות, לקבל קבלות למען, למען סבא, למען שר התורה, חוץ ממתנה כמובן שהן זוכות לקבל ממך, הרבנית שמחר תפילה. תתפללי עליהם. המתנה היא תפילה, אבל בואי תני לנו איזשהו מסר. כששמעתי פעם שאדם גדול נפטר, אז הכוחות שלו מחולקים בעולם, בתקופה הראשונה ממש, ומי שתופס אותם, אז יש לו מסיעת הרשמה מאוד מאוד גדולה. אז אחד הדברים שהיה מאוד מאוד חזק אצל הרב, זה הענווה הזאת, והכבוד לא עניין אותה בשום שום, שום צורה. היום, בדור של היום, כל העוקבים וכל כל אחד מחפש כמה שאתה עוקבים, אז כשהרב היה מגיע למקום והיה לו אלפים שחיכו שם והצטפפו ונדחפו, הוא אפילו לא הסתכל כמה אנשים מסביבו, הוא לא ראה מה קורה סביבו, זה לא עניין אותו. וכשמישהו ניסה לרחוש לו כבוד ובא אליו עם, עם פתק ויתב לכבוד מרן שר התורה, הוא אומר לו, מה אתה כותב שטויות? אפילו לא הבדין, הוא לא ידע לקשר. כן, זה לא עניין אותו. אז לקחת את הענווה הזו. כן, הוא לא הסתכל מי עוקב אחריו ומי האנשים ש... כמו ששלחו בה, או שהלכו הודעות כאלה גדולות, שהשבוע הלך לעולמו אדם שהיו לו מיליוני עוקבים ומיליוני מעריצים, ולא היה לו אפילו, כן, אפילו... לא היה הורשת. אני רוצה להגיד לך המון תודה רבה שבאת אלינו, מירי מוסקת, ממש להגיד לך תודה רבה שטרחת בדיוק בסיום השבעה לבוא ולספר ולשתף באותות במופתים, ובעיקר בהרגשה הפרטית שלך על בית סבא, ואפרופו שר התורה, אז הנה, שיר ממש חדש, עכשיו קצת ניגונים ככה להרגיע את הנשמה, ניגונים מבית מה שנקרא שר התורה, ממש קוראים לשיר שר התורה, אלעד כהן, בבקשה. אבן שמחת יום הפורים ישראל קדושים מאמינים בני מאמינים ים ניצלנו טוב ממרומים אם זכות אבות קדושים ישפיעו רחמים כי צדיקים הם במידתם כאלוהים חיים. חונני השם כי אומלל אני, רפואני השם
רפואני השם, כי נבלו עצמוי ונפשי, נבלו מיוי ויתוב השם עד מוסי. זכינו לדרך אמונה, לאוחות יום עושה, לדרך חוכמה, בזכות רבינו עמוד ההוראה. מה שלומך? ברוך השם. את הנכדה של רב חיים ושל סבתא רבנית עליה שלום? כן. ופה את בשבעה כל היום, כל היום? אני נמצאת פה חלק זמן, מחמש עד עשרה. את הולכת לבית ספר ואז את באה לפה אחרי צהריים? ואת יודעת שפעם לא הייתי נראית ככה? וגם סבא עליו השלום וגם סבתא לימדו אותי מה זה התורה בכלל. הייתי פעם ילדה חילונית. וזכיתי בזכות האנשים האלה לחיות חיי תורה ומצוות. יש לך זיכרונות שהיית באה לסבא לבקר אותו? אני לא זוכרת בדיוק, אבל הייתי באה אליו ביום חמישי. הוא היה קורא לי גלה, בגלל שגלה זה צהור, והייתי צהובה. והוא היה מאכיל אותי שהייתי קטנה. מאכיל אותך ממש, סבא רב חיים היה מאכיל אותך בפה, בכפית? כן. מה הוא היה מאכיל אותך? הוא היה אוכל קצת ממה שהיה נשאר, הוא היה מבין. וואי, ואת זוכרת את זה או שהיית ממש קטנה? הייתי בת 5-6. ולמה היית צהובה, אם אפשר לשאול? הייתי בלונדיני. מצד זה! הוא היה שואל כל אחד איך קוראים לו, ובן כמה הוא, והוא נגיד הוא היה בן 6, והוא היה מביא לו 70 אגורות אחד לשנה הבאה. וככה כולם היו עוברים לידו והוא היה שואל את הגיל, מוצאים מטבעות ו10 אגורות לשנה הבאה, לא בשקלים, באגורות, כן? כן.
כן. דיני הנכדה, איזה מרגש לראות, איזה סבא, איזה סבא, מעבר לדמות הכל כך גדולה, הכל כך עצומה, שחזל אומרים על המילים, אשכול הכופר דודי לי, מה זה אשכול? יש אנשים שהם מבחינת אשכול, כל העולם עומד על הכתפיים שלהם, אשכול של תורה, של, של, של יראת שמיים, הכופר, הם מחפרים על העם, ואז דודי לי, כי הכל פתוח להם למעלה, כמו דוד, די, דודי לי, די, די, רב חיים עכשיו בשמיים, צועק לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, די, די, תניח לעם הזה, תביא להם גאולה, תביא להם משיח, בעזרת השם יתברך, אנחנו שוב, אני מזכירה במשדר, שכולו קבלות, ללקט מהכוחות, מהעוצמות, מהאורות, שהשאיר לנו כאן בעולם, שר התורה, רב חיים קניבסקי, אנחנו לא נותנים לתקופה הזו לעבור ככה, זה לא הולך, אנחנו לא הולכים לשכוח את זה. קראתי באחד ההספדים שדברים כאלה, בעוד חודשיים, שלושה, זה יהיה חזק יותר. בעוד שנה זה יהיה חזק יותר. כדי שזה יישאר בפנים, בתוך הלב, אנחנו צריכים לקחת איתנו משהו. זה הזמן שלכם עכשיו לשלוח הודעות וואטסאפ, עם קבלות שלכם, עם שמות לברכה, ומחר בעזרת השם, אנחנו הולכים למקום שרב חיים היה שולח לשם, לברכה ולתפילה, שם בית האישה השונמית בכפר סולם, שם נתפלל בעזרת השם בשבילכם. ואוריין, איזה התרגשות של לראות את הנכדות מדברות, את הבנות מדברות. ולא רק זה, גם זה היה ממש עכשיו, במהלך ימי השבעה, אפרת ברזל, ניגשה לשם, ביררה, דיברה ככה. היא זכתה לי לשמוע ממש שיתופים מכל באי ביתו של מרן שר התורה, ויש לנו אורחת מיוחדת מאוד. עכשיו אנחנו נגיד שלום לגברת מרים אמרני, שהיא בעצם הייתה משמשת בקודש של הרבנית עליה השלום, וכיום אותו דבר, אותו תפקיד חשוב בביתו של הרב, והיום היא עושה את זה עם לצד הרבנית קולודצקי, ואנחנו רוצות להגיד לך קודם כל שלום וברכה. שלום וברכה לכולם. אני מתרגשת, מודה על הזכות לשמש מקווה כשליחת ציבור של כולנו, כי העבדה היא עבדה של כל עם ישראל. נכון. אנחנו עדיין לא מאקלים. הבוקר יצאנו לקברו של רב חיים קניבסקי, ככלות השבעה, עלינו כל המשפחה, הבנות, המשבקניקיות, הגבאים, כולם, זה היה מעמד מאוד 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 מרתיט. זה כאילו לא להאמין שאנחנו נמצאים במקום הזה, אבל כפי שאמרה חגית, הוא השאיר לנו הרבה מאוד ירושות, היערות דבש מביא את זה בספרו, שכל המתנות הם הפקר, כל אחת ואחת יכולה לזכות. ורב חיים, מי אנחנו? קטונו מכל החסדים לדבר על אדם רם ונעלה, כפי שהגדיר אותו החזון איש, באמת הוא מלאך, החי עם בני תמותה, אבל הכוח שלו, וכשאני זוכרת שבאו ושאלו איך אפשר להגיע אחרי שאחד הגדולים נפטר, אמרו, טוב, הוא היה כזה מלאך, היה לו כזה בית, כאלה גדולים, איך אפשר להגיע בכלל לדרגה שלו? ואני אומרת, איך אפשר בכלל להגיע לדרגה של רב חיים קניבסקי, שהיה בנו של הסטייפלר, אחייניו של החזון איש, חתנו של הרב אלישיב, אבל אם הרב חיים אמר שכל אחת ואחת יכולה להגיע בדרגה שלה, מהמקום שלה, מהבית שלה, מהנתונים שלה, מהמשפחה שלה, מהחברה שלה, להגיע להיות מלאך, אז אני מאמינה, כי כל דבריו היה פה קדוש, דברי קודש ניקרו מגרונו, ואני אומרת, ברוך השם, גדלנו על הבית הזה, מבחינתי הילדים ידעו, רב חיים זה הלך רץ בכל דבר, בכל שאלה, בכל צומת דרכים שנתקלנו בה. עוד בזמנו, כשזכיתי לשמש בבית הנפלא, המורם מעם והגדול הזה, את הרבנית קניבסקי עליה שלום, ומאחורי אדם גדול עומדת אישה גדולה. ראיתי את המסירות, את האהבה, את השמחה שהיא קיבלה את הבן תורה. אני רוצה לשאול אותך, כן. את היית עם הקבלות קהל ועם כל מה שהיה שם. הכל. אבל היו גם את הרגעים האלה שהיית שם, בקודש כתוב, בתוך החיים עצמם. סיפור קטנה לחשה לנו שאת ממש חתכת לרב חיים קניבסקי, חתכת את הסלט היומי שלו. זכיתי מספר שנים לחתוך את הסלט ירקות, לשלוק את הביצה הקשה, באיזשהו שלב הרבנית אמרה, עכשיו רק הרבנית מכינה את הסלט, אין לי מושג מה קרה בביצה, אין לי מושג עד היום. ספרי לנו מהזמנים האלה, את יודעת. מהזמנים האותנטיים היה לי, זכור לי מאוד, זמן של נעילה, ערב יום כיפור, סעודה מפסקת, גרתי מרחק מאוד קטן מבית הרבנית, ככה שיכולתי לשמש אותה ממש,
עד הדלקת נרות כל יום שישי, ובזמן וואו. המיוחד והמסוגל הזה של סעודה מפסקת, הרבנית מגישה לרב את המרק עם המנת עוף, ובסיום היא הייתה עם החלוק, עם המטפחת הלבנה, והרב היה עם הקיטל הלבן, ואז היא ניגשת לידו ואומרת, חיים, אתה סולח לי? וזה כל הדרך, היא כל כך שאפה לחבר אותי בכל שלב. הנה, בואי תראי את הרב עכשיו בסוכה. הרב היה נוהג לשים ספודינג, שטיימל, סליחה, שטיימל ירושלמי, שהוא קיבל כנראה במתנה, ובסוכות הוא היה נוהג לשים את השטיימל בסוכה עצמה. אבל ממש בכל הרגעים, אם זה ערב תשעה באב, לראות את הבית, בכלל לנשום את האווירה הקדושה שהייתה בכל פינה בבית, וצעקה אהבת ישראל ללא מצרים, הרי הגיעו מכל החוגים, חסידים, ליטאים, ספרדים. אני זוכרת עוד בתקופת הרבנית, נשים שקשות יום, אחת שהחליטה שכאן היא ישנה וזה לא מעניין, היא הייתה מגיעה עם כל החבילות שלה, והרבנית עם כל הסבלנות ועם כל האהבה, אני חולה, זה בסדר. חיינו, כאילו להפקיר את כל החיים. חיינו דרגות של, ונפשי כאפר לכל תהיה, והבית כאפר לכל יהיה. כאילו כל מי שרצה, פתח את המקרר והתכבד ולקח את הסלט עגבניות שנשאר והסלט החצילים שיש לו טעם גן עדן שבשום פנים ואופן מה היה בסלט חצילים? היה את החציל ואת המיונז ואת השמן, לא מיונז, סליחה, הם עשו את זה עם בקבוקי שמן, אבל היה לו טעם של גן עדן. אני לא יכולה להסביר את זה, כמה שאנחנו מנסים לחכות, זה לא מגיע לרמה. כי אבל באמת הוא מלאך. אבל באמת הוא מלאך, ואצל הרבנית היא גם הייתה. כל יום שישי הייתי בביתה, מטבח, שאני לא יודעת אם יש בו מטר על מטר, לאבות של שלוש קריים, אבל סיר של 100 קלופסים של גפילדה פיש עמדו בתוך הסיר שאך ורק היא כדררה אותם. היא לא הסכימה שמישהו אחר יקדרר ויהנדס את הצורה של הגפילדה פיש. פעם אחת הרבנית לאה קולדצקי, שתאריך ימים ושנים ותיבדל טובים וארוכים, אמן. ניסתה לקדרר מספר קציצות, אבל הם לא יצאו הצורה של הרבנית, והרבנית הרגישה וחשה, אז היא אומרת לי, את הקציצות האלה את שמה ללאה, לליקה, ככה. זהו, וזהו, התפקיד שלי היה לארגן את החלוקה של הגפילדה פיש, בימי שישי הייתי מעבירה, ואני אומרת, אהבת ישראל שלה הייתה ללא כל מצרים, אני יודעת על שכנה שהיא ימצא אותה ממש כבת, כל שבוע היא קיבלה את הגפילדה פיש, את הסלט חצילים ואת הסלט עגבניות התחון. אני יודעת שהרבנית גם הייתה נותנת כל מיני מתכונים, נניח לנשים שהיה להם כל מיני בעיות לבריאות ככה, ושתפי אותנו. בהחלט. אז באמת, למשל, להוצאת אבן מהכליות, אז היה לה את המרשם הקבוע, לקחת את החזרת, להרתיח עם ליטר וחצי מים, למשך 12 שעות, עד שנותר כוס של שתייה, ואת זה היוצאים, וככה זה באמת עזר להרבה, שהיה להם אבן בכליה, להשתחרר ולצאת. עמית של הרבנית שידוע, והיום ברוך השם יש לו כבר פרסום שמישהו לקח פיקוד ופשוט עושה את זה, לתת לך כוח, ככה הוא קורא למיץ הזה, וזה באמת נתן הרבה כוח. ותודה לבורא עולם שזיכה אותי בכל השנים האלה לשמש כשליחה של המיצים ליולדות אחרי לידה. הייתי הולכת מיד אחרי הנץ, מביאה את זה למעייני הישועה, כי הנכדה של הילדה היא צריכה לחדש את הכוחות אחרי הלידה, אז היינו מכינות את המיץ באופן הזה. תפוח עץ כל הזמן, מחזוריות נונסטופ. זה היה ארגזים של סלק, ארגזים של מלפפון. רגע, תפוח עץ. תפוח עץ, שתי גזרים, תפוח עץ מכל זן שהוא, שתי מלפפון אחד, שתי גזרים, סלק ופלפל. סלק אדום. סלק אדום. הכל חי. עכשיו, את כל הדברים לא היינו צריכים לקלף, שטפנו היטב והכנסנו פלפל אדום. גם אם לא היה גם באדומה, אפשר גם בירוקה. הכל נכנס למכונת מיץ, ואת המיץ הזה שותים, וזה מעלה את ההמוגלובין בצורה נפלאה, מחזק את הכוחות. גם החיה. אני חושבת שזה הברכה של הרבנית, זה לא הגזר והסלק והזה, זה הגשמק, שהרבנית ברכה. גם אתם הייתם צריכים אבל כוחות. הייתם צריכים כוחות, אתם קיבלתם, אפשר לשאול מזה. אז אני רוצה לומר לך על הכוחות הללו, שאת פשוט מעוררת בי ככה נוסטלגיות שאני פשוט מתרגשת לדבר עליהם, אבל זהו, איך התחיל הדרכי בכלל עם הבית הגדול והקדוש והמורם הזה.
הענקתי לעשות הליכה באשמורת הבוקר, וכשסיימתי את ההליכה עברתי דרך רשבם, אני חוצה את רשבם ואני מגיעה לבית שלי. ובחזור אני רואה את הרבנית עם קבוצה של נשים, ככה מלא חסידות סביבה. אמרתי, מה קורה כאן? אז אמרו, מה זה נקרא? יש כאן מניין של מתפללים ויש כאן עזרת נשים. כל הנשים האלה מתפללות כל בוקר בנץ עם הרבנית. אמרתי, רגע מרים, תעשי רגע, מה, את מחליפה פרה בחמור? אין כזה דבר. מהיום את באה לנץ, ואחר כך, אם נשאר זמן לפני העבודה, תמשיכי את מסלול ההליכה. וחסדי השם, זכיתי לקרבה מיוחדת. טוב, הרבנית עם אהבת ישראל שלה, זה לא פלא, זה כל אחד זוכה. ניצא לך להיכנס לרב, לשאול שאלה, לברך. לרב, הרב לא דיבר פנים מול פנים איתי, אבל הרבנית לא ויתרה לי. והרבה פעמים אמרת לי, בואי, תיכנסי בבקשה, הנה, כאן את רואה, הנה הרב, הרב תברך את מרים בת נעונה, והיה מברך. הכל, זה כל הבית נוסף סביב הבית הגדול הזה. אני זוכרת הילדות שלי בעממי, שהן היו קטנות, יש לנו מבחן במושגים, מה בעיה? הולכים לרבנית בת שבע. כשהם הלכו להתברך, הרבנית ברכה 100 פלוס פלוס. הילדה מקבלת מבחן חזרה, והיא רואה שיש רק 100. לא יכול להיות המורה, הרבנית ברכה 100 פלוס פלוס. אולי המורה תעבור עוד פעם על המבחן, והמורה בודקת, והיו שאלת אתגר. 12 נקודות, אז מגיע לך 112. וואו. חיינו עם האמונה הזו, חשנו אותה, הרגשנו אותה. זכיתי גם קידוש אחרי הנט, שהרבנית זיקתה אותי להיכנס, לשמוע את הקידוש מבית הרב, וכמובן קיבלתי את ההוגה דבש, ללא דבש של הרבנית, שתינו נס קפה ביחד. זהו, בפעם האחרונה, ביום האחרון לפטירתה. אני רוצה שאלה קטנה, שאלה קטנה, אני רוצה קטנטונת אליי. אני באמת גם לדעת, אם אפשר שתספרי לצופות אתמול בלילה, ככה ציפור כן. קטנה לחשה לי, שאנחנו ברוך השם, גם את קשורה גם לאור החיים, ואת כן. מורה בסמינר, ואסתר ברמן, שגם כן קשורה מאוד, ברוך השם, לבית, שאימא מאמצת שלי, והיא קשורה מאוד גם כן. לרב חיים קניאבסקי גדול הדור, אז אני רואה ככה את הדמעות עומדות לך ככה, ברור, בצידי העיניים כי... התרגשות מתרגשת גם אותי, אני רוצה, בהחלט. אני רוצה ככה לדעת איך את העברת לבנות, לבנות, איך העברנו, איך העברת להם את, את הזכות העצומה, האדירה, החשובה הזאת, וגם איך הם קיבלו את זה? את יודעת, בכל זאת המורה שלהם. העבירה את הבית, העבירה את הבית. איך הילדות קיבלו את זה בעצם? אז קודם כל, אני באמת חייבת כאן המון המון הכרת הטוב לאור החיים, כי זה מקום שגידל ורומם אותי, וכל ילדיי גדלנו שם שנים, 12 שנה, הייתי שם עם בית, ואחר כך, ברוך השם, זכיתי להיות מרכזת, ומזכירה של המנהל אטיאס, וכיום אני עוסקת בתחום של ההוראה, ואני מודה לשליחים הנפלאים. אור החיים זה מקום שאין לו תחליף, אין אח ורע למקום הנפלא הזה, כמה שהוא מחזק ומוציא בנות שמקימות בתים של תורה על דרך העירה הקדושה והמסורה מסירות נפש של המחנכות. אז אני אומרת, את אומרת אסתר ברמן, אסתר ברמן זה משהו בלתי נפרד מהבית הזה. זה כל חג, לבוא בלי עין הרע, עם כל הילדים, עם כל השבט, להתברך. ואני זוכה להכניס אותם אחד אחרי השני, וכל אחד מקבל או את הסוכריה על מקל, או את ההוגה, או את הבורקס, מה שככה יש מתוך הבית, הסוכריות, שאני לא יכולה ליימות את הכמות של הסוכריות שחולקו בבית הזה. אם זה לילדי החלקה שהיו מגיעים ומקבלים סוכריה, לילדי הבר מצווה, אמא שבאה להשיח את דאגתה, לשפוך את סיכון ליבה, והרבנית הייתה לוקחת חופן של סוכריות, נוטט לה ביד, עם זה היא שעבה הרבה מאוד אנרגיה. אני יודעת גם שבשבעה לא ויתרה מישהי, היא רק רצתה שהרבנית כל הדת כשתיבדל לחיים טובים וארוכים, שהיא ממשיכה דרכה, אמן. ועושה את זה ביתר סעט וביתר עוז, ממשיכה ממש את דרכה כאילו שהיא חווה וחייתה בתוך, עם הרבנית, למרות שהיא לא הייתה הרבה, אבל היא ממשיכה את הכל, אם זה הקדשות לקלות בת מצווה, ואם זה הקדשות לבני בר מצווה, שמקבלים את ספרו של הרב חיים קניאבסקי, אורחות יושר, שאם אני כבר כאן, זו ההזדמנות שלי להגיד, שהרב אדלשטיין אמר, שאדם צריך ללמוד מוסר, כל אחד ברמה נכון, שלו, נכון. בדרך, הרגש שלו מאוד מאוד המליץ על הספר רוחות יושר, שהוא מחולק לפי נושאים, תפילה, כל מיני נושאים שמדברים, וכל אחד במקום שלו שתופס אותו, יכול להתרומם. ולהתרומם זה בלשון נכון. מאוד נעימה, קלה, ברורה ובהירה. העיקר שבאמת נעשה משהו. שנעשה. שהקדוש ברוך הוא יראה שהעבדה הזו היא עבדה לכלל עם ישראל. כן.
אנחנו כאן המשדר של קבלות, אבל אני לא יכולה לא להתחבר לכאב. אנחנו בזמן של כאב. ספרי לנו על הכאב של רב חיים כשהרבנית נפטרה. ספרי לנו על התקופה הזו. אז הכאב היה עצום. עד צאת השבת, הוא שמר את אבלו בליבו. הוא התאפק. כשיצא השבת, הוא ככה בכה. הוא הרגיש את האבדה, ראו את הצער, הקירות זעקו, אבן מקיר תזעק את הכאב, את השכול. הרי אני רוצה לספר ולשתף אתכם שאצל רב חיים, עם כל דרגתו ומעלתו וכוח התורה שבו וניצול הזמן ואיך ששמעתן בוודאי שהוא קיצר בברכות בוע ורפוש, כן. כל דקה הייתה מאוד מאוד חשובה לו, אבל העיקור, הוא עיקר כל כך את הרבנית, הוא ידע עד כמה הרבנית היא משהו נעלה בשבילו, הוא לא ויתר, ארוחת צהריים, היא הייתה צריכה לשבת לידו ולאכול איתו. ואני חושבת שזו גם קבלה שכל אחד מאיתנו יכול לקבל. בעלך נכנס הביתה לפתוח לו את הדלת במאור פנים. משהו בשלום בית. אתה ליקר יותר את אשתך. את יותר את בעלך לכבד אותו. אפילו לקום לקראת הבעל כשהוא נכנס הביתה. שזה מביא המון המון ברכה לבית. למד גם את הילדים לכבד את אבא, את אמא. כיבוד הורים. דברים כאלה. בואו נקבל על עצמנו. אנחנו במשדר של קבלות. יש כאן עכשיו תכונות, עוצמות שנמצאים כאן בעולם, הפקר, בואו נחטוף לנו מתנות בעזרת השם לחיים שלנו, לעבודת המידות שלנו. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לשלוח הודעת וואטסאפ למספר שמופיע על המסך, לשלוח את בהודעה הזו את הקבלה שלכם שאתם מקבלים על עצמכם בעזרת השם יתברך, וגם שמות לברכה, ובעזרת השם מחר בשעת הצהריים אנחנו נהיה בבית האישה השונמית בקיר הקדוש והמיוחד שרב חיים היה שולח לשם יהודים להתפלל. היום אומר להם לכו לבית האישה השונמית, תבקשו על זר הקודש בר קיימה, על בריאות, על כל דבר שהוא, זה מסוגל מאוד. מחר משם אנחנו נתפלל, נעתיר, נבקש, שידור חי יהיה משם בעזרת השם, מהמקום הזה, על כל מי שיקבל על עצמו קבלה. אז עכשיו תשלחו הודעת וואטסאפ למספר שנמצא על המסך, עם הקבלות שלכם ועם השמות לברכה. בעזרת השם. הגברת מרים אמרה, כן. אני רוצה בכל זאת ככה, שנייה לפני שאנחנו נפרדות, בכל זאת לבקש מכם, את יכולה, את ככה כל כך ריגשת אותי בדברים שלך, בייחוד על הזוגיות המדהימה והמיוחדת שהייתה ביניהם. אם את יכולה להגיד איזשהו משהו קטן שכדאי לייחד, לדייק במה לקבל על עצמנו ביום הזה, זה משדר קבלות, בכל זאת אנחנו רוצים שיקבלו לזכר מרן. מה את יכולה להמליץ לבנות לקבל על עצמן ביום החשוב הזה? אז מה שאני חושבת, רב חיים והרבנית, נשמתם בגן עדן, כל החיים נתנו לכל עם ישראל, בכל התחומים, בכל האופנים, בנתינה גשמית, בנתינה פיזית, בנתינה רוחנית, הם נתנו לנו כל כך הרבה, ההזדמנות שלנו היום זה להשיב להם ולתת להם, ובמה? נתינה פרוטה של לצדקה, לעילוי נשמתם, לקרוא, להתחזק במשהו הכי קטן, כל אחד במקום שלה, בפינה שלה, לא, מאף אחד לא יידרש להיות הרבנית קניאבסקי, אבל אנחנו צריכות לשאוף, ואם נשאף והמחשבה שלנו תהיה מחוברת לזה, אז בעזרת השם אני מאמינה שתהיה לכולנו סייעתא דשמיא. נקודה לבנות, לאימהות, שברוך השם שיאריכו ההורים עוד הרבה שנים, הייתי כן אומרת להתחזק בנקודה של כיבוד הורים, כי מה שההורים נותנים לנו זה אין לזה תגמול ואין לזה, וברגע שאנחנו נכבד את ההורים כמו שרב חיים לימד אותנו לעשות, כשאמרו לו שרב חיים חולה והוא הלך והוא שכב במיטה, בכלל לא התכוונו אליו, התכוונו לחתן, לגיסו, אבל אם אבא אמר אני עושה, אין נכון, שאלות נכון. לא לשאול הרבה, לא לחקור במופלא ממך, אל תחקור, בוא ניגש לפסים מעשיים, נעשה בפיך ובלבבך לעשותו, נשתדל לאמץ ולהיות מושפעים מכל השפע הזה של באמת מה שהקדוש ברוך הוא יש לנו, כתוב שהקדוש ברוך הוא מסייע השם לי בעוזריי ואני אראה בשונאיי. כשאנחנו הולכים ומקיימים את מה שהשם רוצה מאיתנו, לעשות רצונך חפצתי, אז השם לי בעוזריי. את השונאיי אנחנו נשאיר לשונאים, את הקבלות שיצר הרע עורב להם בפינה ומתיש אותנו, במלט לא תגיעי למקום הזה של רב חיים ולא של הרבנית.
את החולשות האלה נשאיר לסונים שלנו. אנחנו נאמין ונפתח ביכולות, ואם בכוחנו יש, אז אנחנו נצליח. אז ודאי שנצליח. אני רוצה להגיד לך המון תודה רבה שהגעת וחיזקת, וידעת גם לדייק עם הבנות, ובאמת, זה נכון, כיבוד הורים היה מאוד מאוד מפואר אצל רב חיים, ותודה רבה לך על המילים האלה. ממש ממש חיזקת לנו, תודה רבה. תודה רבה לכם על ההזדמנות ועל האכסניה. רבנית מרים, תודה רבה לך על המילים המחזקות. זה היה בשבילי, מבחינתי לשבת כאן עוד שעות ולשמוע את הדברים, איך ככה נראה ככה. אני אומרת, ספרים רבים יקדשו את הספריות ועוד לא ישלימו את כל הסיפורים שיש על רב חיים. היה לנו ממי ללמוד. אז היום המשפחה עלתה על הקבר, ואנחנו הכנו לכם כתבה מצולמת, כדי שנוכל להרגיש, לחוות. יהודה חזן היה שם, בואו נצפה. שלום לכם צופים יקרים, אנחנו אחרי השבוע הקשה הזה, שבוע ממסע הלוויה של גדול הדור, מרן, שר התורה, רבנו חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואנחנו כאן כעת בבית העלמין, שם נטמן מרן זצ"ל, כאשר מאחורינו אפשר לראות את בניו של מרן כבר נמצאים כאן בבית העלמין עם כלות השיבה להסתלקותו, מעתירים בתפילה למען כלל ישראל. אנחנו כאן נראה לכם את התפילה ואת הבחיות ואת הצער הגדול ואת הפרידה הנוספת שוב ממרן שר התורה כאן לאחר שבעת ימי האבל בבית העלמין כאן בבני ברק. גדיל ויש קדיש, שמי רבו, יולמוד דיבור הכיבוסי, וימליך מלכוסי בחי כהן ובימו כהן וחיי דכל בייס ישראל, בעגולו ובזמן קורי וימו אמן. שמי רבו מבורך לעולם ולעולמי עולמיו. יזברך וישתבח, יזברך וסומה וישנשא, וישדור וישלב וישאול, שמי דיקות שואו בריחו, לא מכל וחסור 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 שלום רימו ויעשה שלום אלינו, על כל ישראל ואומן. עשה שמוסי, בגן עידן תאים מנוחוסי, לכן בעל אורח מייסטרי וסיסר כנוף אפלו אילומים, ועיצרו וצורחיים וסי שמוסי, אדוני נחלוסי ונוח ושלום על משקובי ונועים הרומן. אמן. ככלות השיבה להסתלקותו של מרן שר התורה, מאתירים בתפילה ומבקשים שזכותו תגן עלינו, שהוא יעמוד בשמיים ויתפלל על כלל ישראל, על כלל הצופים, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. גם עכשיו שאלנו כאן את גיסו, הגאון הגדול, הרב יצחק זילברשטיין שליטה, מה להגיד לצופים ברגעים אלו, והוא אמר להתחזק בלימוד התורה. אז אנחנו כאן בעזרת השם מתפללים שהוא יעמוד בתפילה על כלל ישראל, על הגאולה הקרובה, ושהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו בעזרת השם, ונזכה לגאולה קרובה, אמן. בחזרה אליכם. שומר עלינו, אוהב אותנו, אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. אבא, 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 מלך העולם, מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך או בורח, אבא, יוי תתה. אבא, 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 מלך העולם,
שומר עלינו, אוהב אותנו, אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. אז מרחוב רשבם בבני ברק, כל כך הרבה ניסים וישועות נשפכו לכל העולם כולו. זו הייתה ממש באר של ישועות. ונמצאות כאן אם וביתה, מאוד מקורבות לרב חיים קניבסקי, לבית המיוחד הזה. אז יעל איתן ושני זהבה, נכון? אז בואו נתחיל איתך, אמא יעל. ספרי לנו על הקשר שלך. הבנתי שביום חמישי האחרון היית ממש בסכנת חיים, ממש לא הרגישה טוב, הגיעה לכאן ממש בנס גדול. תכף נשמע את כל הסיפור, אבל בואי נתחיל מההתחלה. ספרי לנו. בהתחלה אנחנו הכרנו את הרבנית, שאנחנו חזרנו בתשובה, והיה הרב אליהו זלץ נותן שיעורים בבתים. והרב אליהו זלץ היה מקושר לרב קניבסקי. והגענו אחרי שבעלי עשה סיום מסכת ראשונה, והגענו לרב, ואנחנו אנשים היינו עם הרבנית, ומשם נוצר תקשורת מיוחדת עם הרבנית, וכל דבר שרק הייתי זקוקה, רק הייתי באיזה ספקות הכי הכי קטנות, הייתי מגיעה לרבנית. הרבנית קיבלה אותי ממש כמו אימא. ולכל אורך הדרך, כמה שהיא קיבלה אותי, גם הבאתי את המשפחה אליה. כן, כן. הבת הגיעה,
אני גם עשינו, יש לנו בית הכנסת בבית ספר שלום ברמת גן, שפתחנו אותה לפני 26 שנה, 20, משהו כזה, ושם היה שיעורים קבועים של הרב יצחק פלד, ונשים היו מגיעות, הייתי מביאה נשים לרבניות, שמשם הם ממש התחזקו. איזה יופי. ואפילו הרבנית הייתה נותנת, היה מקרה של אחת שהגיעה, ליאת קראו לה, והיו לה הרבה בעיות עם להתקרב, ולפני שהיא התחתנה, אז הרבנית הוסיפה לה גם את השם לאה, שזה היה כמובן אחרי דיבור עם הרב. עכשיו אני בוא נשמע ככה את יעל, איך השם? שני זהבה. שני זהבה. שני זה השם, זהבה זה השם, מה? שני זהבה, שתי שמות, בן אדם אחד. שתי שמות, אוקיי. אז בואי ספרי לנו את זה מהמקום שלך, את בעצם הולכת עם אימא ואת מתחילה גם להתחבר. אני באותה תקופה לא הייתי כל כך מחוברת, ככה די חייתי לי חיים שונים, ובכל זאת היה לי תמיד משיכה לבית הזה. תמיד הרגשתי שאני מגיעה לרבנית, ושהרבנית מסתכלת ואוהבת ומקבלת ומחבקת, ולא משנה לה באיזה סטטוס אני נמצאת ומה עובר עליי, כאילו היא שם והיא מחבקת והיא אוהבת, והיא הנושא שבאמת מאוד מאוד הרגשנו קרבה לרבנית, זה שכל הזמן היא הייתה ללא שום ביקורת, היא מסתכלת על הנשמה. אני הרגשתי שזה פשוט לא משנה אם אני איזה אשכנזיה מבית יעקב, או איזה אני תל אביבית שלא יודעת מה, את האהבה של הרבנית אני הרגשתי באמת לאורך כל הדרך, ולכן זכיתי להגיע כמה שיותר, באמת להגיע לבית הזה, להתברך, ואפילו זכיתי להביא לשם כמה זוגות חילונים, וכמה חברות שהן היו חילוניות לגמרי, והיא קיבלה את כולם במאור פנים. ואני באמת זכיתי מהבית הזה לצאת קלה. התארגנתי בבית של ההורים, וזכיתי להגיע לרבנית, להתפלל למנחה של יום כיפור. איזה קלה, רואים אותך על המסך עכשיו, איזה קלה יפה, איזה יופי. לצאת עם הברכה של הרבנית, ספרי לנו על התחושה הזו. תחושה מדהימה, כאילו שאני כמו בת בית את מרגישה. כמו בת בית, ובאמת זה תמיד בחיבוקים ובאהבה. ומאוד התפללתי שם, היא כל הזמן ראתה אותי, ישבתי שם ככה איזה, לא מיירתי לצאת. וככה התפללתי כל הזמן, אמרתי לה, מה אני מתפלל? מה יש לך? למה את בוכה? כל האיפור שלך נמרח. אמרתי לה, רק שלא היו לי ילדים, הפרעות קשב. וואו. זה מה שבער לי באותו זמן. זה מה שהפריע לך בתור קלה? כן, ובאמת, ברוך השם, הם יצאו עם הפרעות קשב, אבל פעם הלכתי עם הבת שלי לאיזה אבחון, אז אני באה לרופא חילוני, אמרתי לו, תשמע, אני התברכתי אצל רבנית קניבסקי ביום החתונה, שלא היו לילדים שלי הפרעות קשב. אז הוא אומר לי, אני חייב להראות לך, הוא חילוני לגמרי, איך התקבלו הברכות, בואי תסתכלי פה, בתיקים שיש לי, איזה סיפורים יש, ותראי כמה התפילות שלך התקבלו. מה, תכף נחזור לתפילות, לכל הדברים המתוקים האלה. אנחנו עכשיו רוצים שוב להתחבר לבית העלמין, לראות את יהודה חזן, מקורביו של גדולי ישראל. בואו נצפה ככה, נחווה את הרגעים המיוחדים האלה משם. שלום לכם, צופים יקרים, אנחנו כאן בבית העלמין, בבן ברק, שיבה, ככלות השיבה להסתלקותו של מרן שר התורה, גדול הדור, רבנו חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. ואנחנו כאן ככה, נהיה כאן במהלך היום הזה בעזרת השם, נביא לכם את הסיפורים, את האנשים שהחל משעות הבוקר, וכבר משעות לפנות בוקר, ועד עכשיו ממשיכים לזרום כאן, להתפלל, להיפרד, לבקש מהצדיק, שכמו בחייו, כך לאחר מותו, ימשיך ויעתיר בתפילה על כלל ישראל. ואנחנו כאן נשמע ככה סיפורים, הנהגות ודברים מהאנשים שזכו להתברך במהלך כל השנים, במחיצתו של מרן שר התורה. שלום לך, בצהריים טובים. שלום לכם. אתה, מאיזה מושב אתה? אני מושב אחיעזר. מושב אחיעזר. ואתה זכית ממושב אחיעזר לבוא הרבה פעמים למעונו של מרן שר התורה, להתברך, להתייעץ, ואתה רוצה לספר לנו ככה איזה סיפור שככה מסמל את הענווה ואת הגדלות של מרן שר התורה. אוקיי. לפני 35 שנה חזרנו בתשובה, מושב אחיעזר, והחלטנו שאנחנו הופכים את המושב ליותר תורני.
פתחנו מעון, באנו להתייעץ עם הרב, הוא אישר לנו. פתחנו גן, גנים, הוא אישר לנו. באנו לפתוח תלמוד תורה, הוא אומר, זה כבד עליי, תלכו לרב שטיינבאיים. זה ממש, התפעלתי ממנו בצורה חבל הזמן. איזה גדלות. אפילו שהוא נחשב גדול, אחד מגדולי הדור, הוא אמר, תלכו לרב שטיינבאיים. אנחנו שומעים פה על הענווה ועל הגדלות והצדקות של מרן שר התורה, שכשהוא מחליט שצריך שמישהו אחר יפסוק בזה, אז הוא אומר את זה בצורה הכי ברורה. וכמובן אנחנו כאן זוכים במשדר הזה שעם ישראל בא ומתאחד לזכרו של הצדיק וגם מקבלים קבלות, ואתם הצופים בבית תמשיכו לקבל קבלות, קבלות של חיזוק לזכרו ולעילוי נשמתו. אבל הייתי שמח לשאול אותך באמת, מה באמת הביא אותך ככה ממושב אחיעזר לבוא להתייעץ, לחכות בתור ולהגיע ולהתברך למרן שר התורה ולהתייעץ איתו? אני מבין שמדובר על לא פעם ולא פעמיים, אלא פעמים רבות שאתה זוכה להגיע למקום הזה. קודם כל, בזמנו היה קל יותר להיכנס. וכבר קיבלנו אז המלצות שהרב קניאבסקי, כל העצה שלו, היא, ברוך השם, זה גם מתקיים ויש ברכה בזה. ברוך השם זכינו, ראינו, יש לנו תלמוד תורה, בית יעקב, הכנסו אלינו ישיבות, ואחד התלמידים, אחד האברכים שהתחתן מהישיבה, בא לשאול את הרב האם לגור בבני ברק או בחייזר, כי שם ממשיכים ללמוד כאברכים. אומר להם, החייזר זה כמו בני ברק. כן, ממש, אנחנו ציינו במהלך כל המשדר הזה, איך שאנשים היו מחכים בתור, וכמו שאתה אומר, מחכים רק בשביל לשמוע איזה מילה אחת קטנה, דברים של ספקות, לעבור דירה, פרנסה, זיווגים, אבל ממש, במילה אחת, מרן שר התורה היה מכריע את גורליהם של רבבות רבבות יהודים, ועל זה החיסרון הגדול. אבל אנחנו כאן, במשדר הזה, באים, כמו שתמיד אומרים, וידוע ומקובל, שכשגדול הדור נפטר, המעלות שלו והמידות שלו נשארים כאן, וזה הזמן לאסוף. אז זה הזמן שלנו לבוא ולקבל קבלות של חיזוק. כל אחד קבלה בעין בתורה, בעירת שמיים, בתפילה, בצניעות, בכל דבר ודבר, לקבל קבלה לזכרו ולעילוי נשמתו ולהידבק בצדיק, ובעזרת השם, בזכות זה, זכותו תגן בעדנו, אמן. תודה רבה לך, ובחזרה אליכם לאולפן. וואו, וואו, איזה מרגש. אז כמו שהוא אמר, יהודה חזן, מקורביו של גדולי ישראל, העמידות, התכונות של הצדיק שהוא נפטר, אלה דברים שגדולי ישראל אומרים, פשוט יורדים לעולם. קראתי על אחד המדרשים, על צדיק גדול שנפטר, והתלמידים שלו אמרו, לא יעזור, אנחנו רוצים לקחת מכל המידות והתכונות שלו. אחד לקח שמירת עיניים שהייתה בו, אחד לקח את שמירת השבת שהייתה בו, אחד לקח את אהבת ישראל שהייתה בו, וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו. כל אחד צריך להגיד, אני לא מוותר, אני לא מוותרת על הזמן הגדול הזה, כי זה ממש כיום כיפורים, ממש. אז אתם שולחים הודעות וואטסאפ למספר שמופיע על המסך, עם קבלות שלכם מלב אוהב, מלב שאומר, זהו, אני רוצה להשתנות, אני רוצה להשתנות בעזרת השם, ולקבל כוחות גדולים כדי להמשיך הלאה, כי אי אפשר לתת לזמן הזה לעבור ככה. אי אפשר לתת לעבדה הזו ללכת מאיתנו ככה, ואנחנו יתומים היינו, אנחנו חייבים למלא את החסר. אתם שולחים הודעות וואטסאפ עם הקבלות שלכם, עם שמות לברכה, מח בבית האישה השונמית, נעתיר בעדכם, נתפלל עבורכם בעזרת השם, בשידור חי, הישר מהמקום הקדוש הזה. אז זהבה שני, אני חוזרת אלייך, ולסיפור המדהים, היינו בזה שהיית, סיימנו עם זה שהיית קלה, יצאת קלה מבית הרבנית. אנחנו תכף נספר, נתחבר לסיפור של אימא, שעברה שלושה ניתוחי לב, בניתוח האחרון, רב חיים ממש ממש התפלל עליה, וגם יום חמישי האחרון, היית ממש שישי, בסכנת חיים, וממש קודם כל, תודה רבה שהגעת אלינו, זה כל הכבוד. אז בואי, שני זהבה, בואי. אז אני באמת זכיתי לצאת משם קלה, ובאמת קיבלתי הרבה ברכות, שנזכה לבית יהודי כשר, ושהכל, יצאתי משם עם הרבה ביטחון להקמת הבית שלי. יש לציין שברוך השם, ישר נפקדתי, השם בירך אותי. וכשהגיע הזמן הלידה, פשוט עברתי שלושה ימים, אחותי ואני היינו באותו תאריך לידה משוער. אחותי נכנסה ללידה, ליוויתי אותה, ראיתי אותה כמה היא סובלת איסורים, ולי מבחינתי קרה איזה משהו ככה פנימי, די נסגר לי, ועברתי שלושה ימים של איסורים מאוד מאוד קשים, של צירים שלא מתקדמים לשום מקום. ואני חוזרת לבית, הייתי גרה באזור ירושלים, וחזרתי, גם היום אני גר בירושלים ברוך השם, וחזרתי להיות בבית של אמא. ואז בפעם הזה שאנחנו באים ללכת למעייני הישועה, אז אמא שלי אומרת, אנחנו עכשיו קופצות לרבנית. ואני מגיעה כולי מקופלת לרבנית.
לא יודעת כבר מה לעשות עם עצמי, והרבנית רואה אותי, רצה למקפיא, מוציאה לי ריבת אתרוגים של הרב, מכניסה לי אותם למפה, ואומרת לי, מהר הפדורל, מהר הפדורל, אין מצווה להדר בכללה. ובאמת זכיתי, ברוך השם, זה ליווה אותי, וככה גם זכיתי להגיד לעוד אנשים שאמרו, זה, אין מצווה, קיבלנו כללה, בצרתי דיבנים, אבל יש את האפשרות באמת לקבל הפדורל. עשית פה סדר לכמה אנשים עכשיו, כן, נראה לי. וזה היה דבר שמאוד ככה ליווה אותי. ובאמת אחרי זה זכיתי לבוא עם ביתי יעלי לרבנית. שקרויה אגב על אימא שעל שם אימא שלך. שקרויה על שם אימא. תכף נמשיך עם יעלי שלך, בוא נדבר, נדבר עם יעל האימא. אז מה כל כך היה ככה, באמת חשוב לך להגיע לכאן היום, לספר לנו את הסיפור, ספרי לנו. הייתי מאוד מאוד מקורבת לרבנית, עד היום אני מקורבת לרבנית וללכת אליה לבית העלמין. כן. אבל היא הייתה בשבילי אימא לכל דבר, כל רגע שהיה לי ספקות וקשה, הייתי יושבת, אפילו בחדר המתנה לא נכנסת אליה. יום אחד נשרף לי הבית, המטבח, ובאתי לרבנית, אבל לא יכולתי להיכנס אליה, כל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה בעיות, עצם בעיות שראיתי שיש כל כך הרבה אנשים, נשארתי עם הבעיה, עם עצמי. אבל הייתי יושבת במקום, קוראת תהילים, במקום שהרבנית רואה אותי כל הזמן, והיא מכירה אותי. ואז היא יוצאת אליי, שזה היה ממש תפילת מנחה, והיא אומרת לי, ביתי, למה לא נכנסת? אמרתי לה, כי כל כך הרבה בעיות יש אצלך, וכבר מה שיש לי זה קטן. את הרגשת את הלב שלי, את הרגשת, הלב שלי מלא, מלא, אין לי כוח. וואי. אין לי, הכל, הכל, רק את מבינה את הלב שלי. זה היה הדיבור שלה. ואז היא ירדה מהר מהר לה, היא אומרת לי, בואי, בואי איתי למנחה. והיא אומרת לי, מה קרה? אמרתי לה, נשרף לי המטבח. היה לי ממש שרפה בבית ו... אוי, איזה סיפור. היא שכחה את הלב שלה. היא שכחה שהיא החזיקה את המקום הזה. Mm. היא הייתה איתי במה שאני עברתי. ואמרתי לה, היה נס שהבית, שהבית, אני הייתי ישנה צהריים. כן. והבית ממש היה בשריפה, כל המטבח למעלה, הכל. ואמרה לי, אל תדאגי, מפה את הוציא את הילדים שלך. קלות וחתנים, הבית שלך יתמלא בקלות וגם בחתנים. איזה יופי. והבית שלך יהיה עם שמחה, אני מבטיחה לך, הכל יהיה טוב. איך היא ידעה לעודד ולהגיד את המילים הנכונות? הכל יהיה טוב, והבריאות שלך, הכל יהיה טוב. ואז באתי אליה איתה, כבר זה פעם הבאה שהלכתי אליה, שהייתי לפני ניתוח לב פתוח, שני, ואז אמרתי לה, רבנית, אני אמורה לעבור ניתוח לב פתוח. שלושה ניתוחים עברת, נכון? כן. זה היה השני? זה היה השני. וצריכים להחליף לי מסתם. ואני לא יודעת איך אני אעבור את זה, הרבנית. ואז היא אמרה לי, אני אשאל את הרב. נכנסה לרב, הרב אמר לה, תעברי, הכל בסדר. היא יצאה ואמרה לי, אמרתי לה, תראי, אבל לא דיברתי עם הרב פירר, איך, מה אני עושה, ואיך עם הרופא שלי טוב, מה הבעיה? קחי חברה שלי, קחי את הטלפון האישי, תתקשרי אליה, תתקשרי לרב, הכל יהיה בסדר, הכל יסתדר, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה, באמת. הרבנית דאגה, שיתקשרו אליי אחרי זה, ושהכל יהיה כמו שצריך. ותודה לאל, עברתי את זה בשלום. וכדרכי בדרך, חזרתי לה עוד פעם, ושאני כבר בריאה, להודות לה. אבל הרבנית, יש לי בעיה אחרת. עכשיו בעיית ממון, מה אני עושה? יש לנו עסק בבני ברק. ואנחנו חושבים לעבור למקום אחר, כי
המיסים מאוד מאוד יקרים, הכל מאוד מאוד קשה. ומה אני אעשה? אנחנו לא יכולים לעמוד בזה, אני ובעלי, בהוצאות של בני ברק. אני אכנס לרב עכשיו. עכשיו אני אכנס לרב. איך היה אכפת לה, איזה דבר. עכשיו היא נכנסה לרב, והיא יוצאת לי. אמרתי, הרב אמר, אלא עזוב את בני ברק. אתם נשארים בבני ברק, מוסך הדייקנים, אתם תישארו. ואתם תמשיכו, הלאה, הלאה. איזה יופי. והכל יהיה. תכף נמשיך ככה, נדבר גם על הניתוח חלף פתוח השלישי, וגם על מה שעברת בשבוע האחרון. אבל את הזכרת את ככה את המטבח, וככה נזכרתי בסיפור מאוד מרגש, שפעם הרבנית קניבסקי, עליה שלום, הגיעה לרב חיים בתשעת הימים, ואומרת לו, רב חיים, התנור התקלקל. האם מותר לקנות תנור חדש בתשעת הימים? אז הוא אומר לה, למה צריך תנור בקיץ, בימים כאלה חמים, למה צריך תנור? היא אומרת לו, לא, רב חיים, לא תנור להתחמם, תנור אפייה. הוא אמר, אני בכלל לא ידעתי שיש כזה דבר, שיש לי בבית כזה דבר. עד כדי כך לא, אולי המונח, הוא לא, כל מה שלא קשור, ואפילו אומרים שהוא היה מתפלל, לא היה מרשם, יהי רצון, שכל מה שלא קשור ללימוד, יהי רצון שאני אשכח. זה היה שר התורה רב חיים קניבסקי. אנחנו צריכים ללמוד, לקחת מהמעלות האלה. זה דור שהולך ונעלם, ואנחנו נשארים יתומים. מה נעשה? אנחנו כל היום סביב החומר, סביב הריצות, סביב... בוא נלמד קצת ענווה. בואו נקבל קבלות, כל אחד ייקח על עצמו משהו, האמת היא שאנחנו כבר יודעים, כל אחד בפנים יודע מה הוא צריך לקבל על עצמו, אז זה הזמן, ביום המיוחד הזה, כשעכשיו נמצאים שם בבית העלמין, כשעכשיו אנחנו קמים כביכול משבעה, אנחנו לא קמים משבעה בלי כלום, אנחנו קמים עם משהו, לוקחים איתנו משהו בתוך הלב, זה הזמן שלכם עכשיו, לשלוח הודעות וואטסאפ עם קבלה שלכם, שאתם הולכים בעזרת השם לעמוד בבלי נדר, עם שמות לברכה, מחר בעזרת השם נזכיר את השמות האלה בבית האישה השונמית, מקום ששר התורה רב חיים היה שולח לשם, יהודים היה אומר להם לכו להתפלל שם, זה מקום מאוד מסוגל, הנה יעל מענענת ואומרת, כן, הוא היה שולח, זוכרות שהוא היה, את היית שם, והוא היה שולח, לכו תתפללו שם, מקום מאוד קדוש, משם נעביר שידור חי עם תפילות בעזרת השם. אז מה יותר בזה? גם תפילות, גם ברכות, כדי שמהשבעה הזה אנחנו לא קמים בלי שום דבר. אז יעל, בואי נחזור אלייך. את ספרי לנו על הניתוח לב פתוח השלישי שאת עוברת. את הולכת מצוידת עם ברכה, נכון? כן. אני כבר לא יכולתי לכנס לרב. לא היה לי את כנס דרך הרבנית. כי מה? כי מה? כי הרבנית נפטרה? לא, זה היה לפני שנה. כי הרבנית נפטרה, וכבר לא יכולתי ללכת דרך אחרת, כי היה לי קשר אדיר לרבנית. כן, כן. ואז בעלי הגיע לרב קניבסקי, והגיע, והבנים שלי, וביקשו ברכה, וגם הרב אלי ברונר, שמשמור אותו, שהוא היה בן בית אצלו, וביקשו ממנו שאני הולכת לעבור את הניתוח השלישי שלי, ואני צריכה תפילות. ואז הרב הסכים שאני אעבור את זה, והוא אישר את שאותו מנתח שצריך להעביר לי את זה, להעביר אותי, והוא התפלל עליי יום יום. הרב אלי ברונר היה מגיע לבית חולים, והוא אומר לי, אל תדאגי גברת איתן, הרב מתפלל עלייך כל יום. זה החזיק אותי. ועברתי, תודה לאל, עברתי את זה בשלום. עברתי, קמתי. כן. אחרי זה ממש ניסי ניסים נגד כל הסיכויים לתפקד ולהמשיך. והמשכתי את הלימודים שלי, ו... הוצאתי תעודה אפילו אחרי השנה. מה היה עכשיו בימים האחרונים, יעל? מה היה? קיבלתי קורונה, יצאתי מאומתת בקורונה. עכשיו? ביום... וואו. ביום... שלישי בלילה. ביום ראשון הייתי עדיין בלוויה של הרב. מה? הייתי בלוויה של הרב קניבסקי. חזרתי הביתה בהתמוטטות. רועדת כולי, ועשיתי בדיקת קורונה, לא יצא לי מאומת, יום למחרת יצא לי מאומת, והילדים נורא נורא דאגו לי, ואז הם אמרו לי, התקשרתי למכבי
והם רצו ישר להעביר אותי לבית חולים, ואני לא הסכמתי. קנו לי את התרופה של פאוזר. כן. ועם התרופה הזו, מה שקרה לי, זה שהפה שלי התמלא ממש טעם מר. קמתי בבוקר, יום למחרת, כל הפנים שלי מנופחות. וואי. ויצאתי, זה היום של רבי למלך מליז'אנס, הדלקתי לו נר, קראתי את התפילה שלו, ותיקון הכלל לי, וירד לי הנפיחות, תודה לאל. אבל היה לי נזק אחר, שירד לי, בגלל שאני עם שתי מסתמים, אז אני עם כדורים לאיזון דילול הדם. לדילול הדם, ע-R, וה-ע-R שלי ירד לאחת וחצי. איך את מרגישה עכשיו, יעל? בסדר. בוא נברך אותך, יעל בת. יעל ברכה. יעל ברכה בת. בת זהבה. בת זהבה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לך רפואה שלמה, בזכות שר התורה הרב חיים קניבסקי, בזכות הרבנית בת שבע שאת כך קשורה אליה. בוא נחזור אלייך. שני, את בעצם סיפרת שיש לך, היה לך, אח שלך היה בכלא, והרבנית כתבה מכתב, ואני ככה תוהה לעצמי, מתי מצא לה זמן לכתוב מכתב? ספרי לנו. אמא הייתה, אמא קיבלה את המכתב הזה. כן, אני קיבלתי אותו. ספרי לנו. אמא קיבלה, אמא הייתה במעמד הזה, שהיא תספר. אבל מה היה, מה היה שם? היא כתבה לו בתוך הספרון שהייתה נותנת לכל אחד, ספרון של נשמת כל חי, והיא כתבה לו שהוא צדיק, כמו יוסף הצדיק שישב בכלא, ממנו יצא, הוא יצא ילד גדול בתורה. זה יופי. והוא יקבל את הברכה של יוסף הצדיק, ואין לי מה לדאוג. הילד יצא משם, כי המטרה הייתה שהוא רצה להתקבל לרבנות בצבא, ורצו לשים אותו במשטרה צבאית. אוקיי. והוא סירב פקודה, ואז הכניסו אותו לכלא. אבל בנס הגדול, מי נכנסת לבית כלא לבקר את הבן שלה? אין מציאות כזו. כן. אני הגעתי לשם, ורב הכלא הכניס אותי לראות את הבן שלי בכלא, ולתת לו את המכתב מהרב. המתקות, בתוך המצבים הקשים, המתקות. ואת, ספרי לנו, איך היה לזמן הרבנית? לשבת, לכתוב מכתב, להקשיב לך, לשמוע אותך. אני רוצה להגיד שבאמת באתי אחרי הלידה עם הבת שלי התינוקת, ואני עבדתי שנים בעסק המשפחתי במוסך, והייתי קופצת בין לבין ככה, והייתי עם התינוקת, והייתי צריכה לנסוע לאיזה מקום, ואחותי הייתה שם גם בהמתנה, והתינוקת הייתה שמה, והלכתי, וכשחזרתי, הבנתי שהתינוקת המתוקה בכתה, והרבנית לקחה אותה והרגיעה אותה, וכשהיא נרדמה, היא שמה אותה לישון, היא הניחה את התינוקת שלי לישון במיטה של הרב. וואו. אני מגיעה, נכנסת לבית, ואני אומרת לי, כן, היא ישנה, תהיה רגועה, היא במיטה של הרב, הכל בסדר. ואמרתי לילדה הזאת, את קמה, איך היא זכית לישון פה, במיטה של הרב הקדוש הזה. מקסים, שני זהבה. שני זהבה, ריגשת אותנו מאוד עם הסיפורים שלך, וגם את, יעל איתן, ריגשת אותנו מאוד עם הסיפורים המרגשים. השם ייתן לכם בריאות, נחת ושמחות, ואנחנו נצא לי עכשיו לשמוע את אפרת ברזל, בריאיון מרגש עם הרבנית ברוורמן. בואו נצפה. אז אנחנו עם הרבנית ברכה ברוורמן, ביתו של רב חיים ושל הרבנית עליה שלום. שלום הרבנית ברכה. שלום וברכה. את יודעת, לפעמים כשמישהו קרוב כל כך הולך לעולמו, מבזיקים לנו כל מיני הבזקים כאלה של זיכרונות ילדות, של דברים שהלכו בנערות, בשנים הראשונות. זה קורה לי בכל אופן. עולים לך כל מיני זיכרונות? ישבנו ביחד כל האחים, וכמובן הזכרנו והתחלנו להעלות זיכרונות. אז הזכרנו בימים הראשונים שלנו, שהיינו ילדים קטנים, איך שאבא חינך אותנו לכל דבר ודבר, שאנחנו כבר ידענו לקרוא, אני ואחותי, הוא שלח אותנו להתפלל בנץ ביחד עם האמא. בהתחלה היא לא הלכה בגלל שהיינו ילדים קטנים, אבל לאחר מכן שגדלנו וידענו לקרוא, אז היא רצתה שנבוא איתה לתפילה, והוא נורא נורא הקפיד על זה. בשבת, רק בשבת כמובן. הוא מאוד מאוד הקפיד על זה שנלך לתפילה ושנתפלל עם האמא. מאוד מאוד חינך אותנו.
ומאוד מאוד הקפיד איתנו על כל ההלכות, והיינו צריכים להכין במיטה כל יום נטילת ידיים, והוא עצמו, התפקיד שלי היה להכין לו בקבוקים בין המיטות, לנטילת ידיים. אז היינו, הייתי צריכה להכין 14 בקבוקים, פעם היה בקבוקים של טמפו, מסרוכית עם פקק כתום כזה, שזה היה סוגר טוב, כי הוא לא היה משתמש במים שהם היו מגולים, לא מחוסים. אז הייתי מכינה בין המיטות, 14 בקבוקים, אחד לא, אחד לאימא, היה להם ארגז מתחת למיטה, וככה הם היו נוטלים ידיים כל בוקר. ראינו בבית רק תורה ותורה ותורה, מהבוקר עד הלילה. אבא הלך וישב ולמד כל היום תורה, זה מה שראינו וזה מה שהעסיק אותו, ולא עניין אותו שום דבר אחר, רק התורה, ועל זה גדלנו. את יודעת, אני זוכרת שפעם סיפרת לי משהו שלקחתי לי כיסוד של חינוך, משהו עם שרבולים, את זוכרת סיפור? אני זוכרת שאמא, האמת היא שתמיד אני זוכרת שהייתה מקפלת את השרבולים שיחסה את המרפק, אבל באיזשהו שלב היא קיבלה על עצמה להוריד את השרבולים, ומאז היא באמת מאוד מאוד הקפידה, גם שהייתה עושה את הבצק, היא הייתה מקפידה שהשרבולים שלה היו מכוסים עד המרפק, והיא אמרה שזו סגולה ליראת שמיים. פעם שלפני כמה שנים טובות, שיום אחד באת אליו היה מלא מלא אנשים, חיכו בתור והוא קיבל את כל הקהל, ממש לפחות איזה 200 איש זה היה. וראיתי שהוא, כל בן אדם שהוא גומר לשאול אותו את השאלה, הוא חוזר חזרה לגמרה. ושוב בן אדם שואל אותו, ושוב הוא מרים את העיניים, ושוב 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 ושוב. שאלתי אותו, הרי אבא בכלל לא היית מרוכז. היית כולך בגמרה, איך ידעת לכל אחד לענות את השאלה לבן אדם, את התשובה הנכונה? אז הוא אמר שפעם אחת, הוא לא אמר את זה על עצמו, הוא אמר שפעם אחת היה איזה רב ששאלו אותו את אותה שאלה, אז הרב אמר, זה לא אני מכניס את המילים לפה, זה השם מכניס לי את המילים לפה. אז אני מקווה שלא תבוא תקלה תחת ידי. זה מה שהוא ענה לי. יש לי איזשהו סיפור אישי שהיה לי איזשהו נכד שלא נתנו לו סוכיום לחיות בכלל. בגיל 3 חודשים גילו שהלב שלו לא עובד בכלל, הוא עובד 16%, והרופא ילדים שהתמחה בתחום של המחלה שלו אמר שהוא לא נותן סיכיום לחיות אפילו לא יום אחד. הוא היה מאוד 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 חולה. ואז באתי לאבא ואמרתי לו שמה יהיה, והנכד מאוד מאוד חולה, ומה יהיה, ו... דרך אגב, הוא שאל אותי איפה בעלי, למה הוא לא הגיע, ואז אמרתי לו שהוא מאוד מאוד בוכה, ולמה הוא בוכה, הוא שאל אותי, אז סיפרתי לו את כל הסיפור, ואחרי שביקשתי ממנו כמה פעמים ברכה, והוא רק בירך בועה. ואז הוא ככה התחיל לקלוט ואמר, הנכד של החולה? אמרתי, כן. אז תגידי לזליג, זליג זה בעלי, זליג בעלי, הוא כתב לו את ה... חיבר לו את הירושלמי. מה זה נקרא חיבר לו? הוא למד איתו את זה, ואחרי זה הוא כתב את זה. את המסכת ירושלמי, ובעלי היה עסוק והיה ראש ישיבה פה וראש ישיבה שם, והוא לא כל כך הקדיש לירושלמי, וזה קצת כאב לאבא שלי. אז הוא אומר לי, תחזרי הביתה ותגידי לבעלך שהוא יגמור את המסכת, איזה מסכת הוא אוחז, הוא ידע להגיד, כי את כולם הוא הכיר דרך התורה, והוא ידע בדיוק באיזה גמרא הוא אוחז ובאיזה פסוק, אז הוא אמר, תלכי אליו הביתה ותגידי לו שהוא יגמור את המסכת נזיר, אז הילד יבריא. אני לא צריכה לספר לכם שכמובן ככה היה, והיום הילד ברבע שלם ואין לו שום בעיה, אבל הוא לא לוקח שום תרופה, והוא ברבע שלם היום בן 5. אבל שהוא נהיה בריא, באתי אליו ואמרתי לו, אתה זוכר שהבטחת שהוא יהיה בריא, ועכשיו זליג עושה סיום, ואני מזמינה אותך לסיום, ותבוא. אז הוא אמר, בוודאי שאני אבוא לסיום. אמרתי לו, אבל זה מופת שלך. אז הוא אומר, זה לא מופת שלי. זליג צריך לכתוב את הירושלמי, כי ככה הוא צריך לעשות. אם הוא לא עושה, הוא קיבל סתירה מהקדוש ברוך הוא. ואם הוא יודע לחזור בתשובה ולעשות מה שהשם אומר, אז הילד היה בריא. זה לא קשור אליי בכלל. אני לא עושה מופתים. אני עושה מה שאני אומר לכם מה שצריך לעשות. זה היה המוטו שלו. לומד תורה, מי שלומד תורה, עושה מה שצריך לעשות. אם הוא עושה מה שצריך לעשות, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לו. בעלי באמת אומר שאיך הוא זכר את כל התורה כולה. הרי אנחנו לא יכולים לזכור את כל התורה כולה. אז הוא אומר, זה כמו מחשב. במחשב יש... מספר מסוים של ג'יגה, כמה שהוא יכול להכיל. ושהוא גומר להכיל, הוא כבר לא מכניס יותר. אבל הרב לא הכניס לעצמו שום דבר אחר חוץ מהתורה. אז את כל הג'יגה של התורה נכנסה לו לתוך הראש. ואנחנו היינו ילדים קטנים, אני ואחיותי זוכרות, שהיו באים לשאול אותו שאלה מיוחדת כזאת, הוא היה אומר לנו, תעלו על הסולם, במדף הזה יש את הספר הזה, השלישי, הימני מימין, השלישי מימין, תורידו אותו, ואז הוא היה פותח את העמוד מיד ומראה לאנשים את התשובה. הוא ידע את כל התורה כולה. ועוד סיפור אישי שיש לנו באמת על בן אדם שלא מעניין אותו כלום ורק התורה, זה שאני הייתי
בחורה בת 16, היה פה שריפה בבית. ואבא שלי למד חברותה עם הרב ברל ויינטרוב, שהוא למד איתו כל יום אחרי צהריים. ואמרתי לו, אבא, יש שריפה? אז ירדנו למטה, מכל החלונות של הבית יצאו לאבות, ואז מה הוא אמר? הוא לא אמר כלום, הוא לא צעק, הוא לא כעס, הוא לא אמר כלום. הוא רק אמר, ברוך השם, שהעותק של דרך אמונה, נתתי אתו אתמול לרב דוב לנדו, שיעבור על זה. וזה מה שהכי חשוב. לכל הספרים יש עוד עותק. הכל לא, לא חשוב כלום, אבל הדרך אמונה, בדיוק אתמול נתתי אותו. אז אני רגוע. ניסיתי לדבר עם עצמי, איך מתמודדים עם, עם העין הזה עכשיו, כן? ואני חושבת על כל כך הרבה כמויות של אנשים, שכשהם היו עולים את המדרגות הקטנות האלה, עם שאלה. לא סתם שאלה, תמיד שאלות הרות גורל. מה יהיה על ילד, על בריאות, על שידוך, על, על, על הצלחה, על, על שאלות. עולים עם חוסר מאוד גדול, פוגשים את אבא, ויורדים את אותם מדרגות עם תשובה. שזו תחושה שאין איך להסביר אותה. עכשיו שרב חיים איננו, אז מה נעשה? לדעתי, כל אחד יתפלל לקדוש ברוך הוא, בטוח ויבשה ויקבל על עצמו משהו, יחזור בתשובה או משהו ויחשוב למה זה קרה לו. אני זוכרת כמה סיפורים, אבל סיפור אחד שאני זוכרת שזה עבר דרכי, היה אישהו, זה בן אדם אחד באמריקה, וסיפר שהוא קיבל את המחלה ביד, וביד שמאל, איפשהו מניח תפילין, הוא עבר טיפולים והיה לו מאוד קשה, אבל עכשיו הרופא אמר לו שאם עוד פעם זה יחזור לו, יצטרכו לעשות לו ניתוח, וזה סיפור שלם, וזה אשפוז, ולא יודעים אם המחלה תיגמר לו, והוא היה נורא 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 שבור, והוא אמר יד שמאל, והוא לא יכול להניח תפילין, וזה קשה לו, והיד שלו כבר התנפחה. הוא נורא נורא שבור, והוא רוצה ללכת לרופא, לעשות בדיקות, וקיצור, באתי לאבא שלי, אז הוא אמר, תגידי לו שילמד הלכות תפילין. והאדם כמובן מיד התחיל ללמוד הלכות תפילין, כעבור שבוע הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, תשאלי את הרב אם ללכת לעשות בדיקות או לא, כי בעצם הנפיחות ירדה לי, אבל יש לי תור לעשות את הבדיקות, אם לעשות. אמרתי לו, הרב אמר לך, אז אל תעשה. כעבור שנתיים הוא התקשר שבינתיים עד היום הוא לא היה אצל הרופא. וככה לאורך כל הדרך, כל מה שבן אדם קרה לו משהו, הוא שייך את זה לתורה, ומה אתה עשית, תחשוב מה עשית, תחזור בתשובה, זה יחזור לך. הוא לא בדיוק הלך ועשה מופתים. הוא כאילו, תחשוב אתה לבד, הוא עזר לאנשים לחשוב מה הם צריכים לעשות. כמובן, נתן ברכה לרפואה שלמה וצדיק גודר, והקדוש ברוך הוא מקיים, אבל כל המהלך של החיים היה, תחזרו בתשובה, תלמדו, תעשו משהו. אני זוכרת שאני בשעתו גם סבלתי מאיזשהו סינוסיטוס, אז האמא אמרה, תקבלי על עצמך להלביש קצת יותר גרביים אבות. הם כל דבר שייכו את זה להלכה, לתורה, תעשי משהו, זה לא, מה תבקשי ברכה, תעשי, תעשי את בעצמך. אז אני חושבת שכרגע שהוא לא נמצא, בן אדם צריך לחשוב לעצמו, מה הוא צריך לעשות, איך הוא צריך לחזור בתשובה, איך הוא יתקדם, איך הוא ילמד תורה, ובעזרת השם המשיח יבוא. והוא בעזרת השם יגן עלינו מלמעלה. אמן. תודה רבה לך, הרבנית ברוורמן. כן, ולא נשכח להגיד שכמובן הוא היה בחם, שהיה בא לבקר אותנו תמיד, וכל חנוכה היה בא לעשות אצלנו ביקור, וכל אחת שילדה הוא בא לבקר אותה, ותעניין בשם שיקראו לתינוק, והיה בכל סוד העניינים איתנו, ודאג לנו, ובמלחמת המפרץ שאני פחדתי מהטילים, הוא אמר לא יקרה שום דבר בבני ברק, הוא בא לאסוף אותי באמצע הלילה, כי היה בומבות וטילים, והוא ידע שאני מפחדת, אז הוא בא לאסוף אותי אליו הביתה, הוא היה בחם ודואג, חוץ מלכל עם ישראל, הילדים שלו מאוד מאוד דאג, הוא לא אכל בחיים בלי אשתו, הוא דאג לה שלוש ארוחות ביום, השכנים אומרים שהיו מכוונים את השעון לפי הארוחות שהם היו אוכלים, הוא לא ויתר לה, והוא לא אכל איתה, והוא לא הלך לישון בלעדיה, והוא לא הלך לאכול בלעדיה שלוש ארוחות ביום, והוא שמר עליה, והוא דאג לה, לא לשכוח גם את הדברים הקטנים, שהוא גם היה אבא טוב ואבא חם, חוץ מזה שהוא קיבל בשמחה את כל עם ישראל, למרות שכל פעם שבאו לשאול אותו שאלה, היו קוראים אותו מהלימוד. בשמחה רבה הוא היה עונה לכולם, והיה עונה על כל השאלות, למרות שכל דקה ודקה הייתה יקרה לו, משהו לא נורמלי. תמיד הרגשנו שאנחנו קוראים אותו מהלימוד, אבל הוא ענה, הוא ענה לכולם, יפה על השאלות. יש לי עוד איזה משהו. שוב, דבר קטן שאני רוצה להגיד, שהוא לא רצה להטריח אף אחד בעולם. בעלי היה מספר אותו, הוא היה חתן, ולבנים אסור לספר שמה יוציאו דם לאבא. אז בעלי היה מספר אותו, אז הוא בכוונה כל פעם היה בא בזמן אחר, כדי שבעלי לא ידע מתי הוא צריך להסתפר, כדי לא להטריח אותו. הוא היה מגיע עד אליי הביתה, עולה שלוש קומות,
ובעלי היה מספר אותו, היה אומר יופי תודה רבה והיה הולך. בעלי אומר, למה לא אמרת לי? אני הייתי בא. לא, אני לא רציתי להטריח. אבל לא היה מטריח אנשים, אפילו שהוא היה כזה חשוב ומבוגר. עד איזה גיל קרוב ל-90. הוא היה בא להסתפר אצלנו הביתה. ברוך השם, תודה שחזרתם אלינו לשמוע את הדברים, כאילו מעיין שבלתי פוסק. זה לא נגמר אף פעם, לשמוע סיפורים מאותות ומופתים, וגם את ההווה היומיומי של שר התורה, רב חיים קניאבסקי. אנחנו נמצאים היום כאן איתכם, כמו שאמרנו, במשדר מיוחד לקבלות, קבלות שאתן תביאו לנו. בהודעה פשוטה, בוואטסאפ, יש עכשיו מספר גם על המרכה כל הזמן, 052-955-1624. 052-955-1624, זה חשוב. זה מנחת תודה שאנחנו יכולים לבוא ולתת מתנה קטנה לגדול הדור. מתי אנחנו באים להגיד לו תודה? באים באמת לבשר לו על הדברים הטובים שהוא היה מברך עליהם, את הבוע, את הרפואה שלמה בכמה עברות קטנות. נשים יקרות, יש לכם יכולת עכשיו לבוא וללקט מעבר לניצוצות הקדושה שפזורים כאן, ממש מחכים שאנחנו נאסוף ביום החשוב הזה. אנחנו מסיימים בעצם את ימי השבעה על שר התורה, ועדיין קשה להקל את היום אתמול. ואנחנו מודים גם כמובן לאפרת ברזל על הדברים המרגשים שהביאה מבית השבעה של הרבנית, גם הרבנית ברוורמן שנמצאת שם. אז אנחנו רוצים עכשיו גם לשמוע בעזרת השם כמה מילים מבית העלמין. יהודה חזן נמצא עכשיו, אנחנו נשמע אותו. שוב שלום לכם צופים יקרים. אנחנו כאן בהמשך היום הזה, ככלות השיבה להסתלקותו של מרן זצ"ל, כאן בבית העלמין בבני ברק, מקום קבורתו של מרן, מי שמסר נפשו כל חייו למען הרבצת התורה ולימוד התורה. ואנחנו כאן רואים פה את האנשים שמגיעים מכל הזרמים, חרדים, דתיים, חילונים, כל עם ישראל כולם באים לבקש, להתפלל כאן סמוך לציונו של הצדיק. ואנחנו נאמר לך שלום וצהריים טובים. מה השם שלכם? ארווין אריה אייכנר. אני לא זכתי להיות אצל הרב בזמן חיותו, וגם לא זכתי להגיע ללוויה. אני חושב שהמינימום היה שאני אתאמץ להגיע היום. צדקים במיתתם נקראים חיים, אז באתי לבקש מחילה מהרב שלא הייתי בחיים, לפחות שנהיה במתים ונוכל גם אנחנו להוסיף לפחות איזה פרק קטן על הרב. וזה מה שאפשר לראות בדור שלנו, שכולם מחפשים את הפשטות. הרב לא רדף אחרי כלום, סופו של יום במיטה שלו הכל רדף אחריו. אפשר רק ללמוד מזה. אנחנו שומעים יהודי כאן שלא זכה, אבל הוא אומר לא זכיתי בחיים, אבל לאחר פטירתו, גדולים צדיקים במיטתם יותר בחייהם, וגם הוא מקבל קבלה, עוד פרק, עוד דבר. אז גם אתם הצופים בבית ששומעים אותנו, בואו גם אתם אחר פטירתו של הרב, לעשות לו נחת רוח, מי שהדלת שלו הייתה פתוחה יום ולילה למען עם ישראל, למען לשמוע את צרותיהם של ישראל, יום ולילה לשמוע צרות כל היום, זה לא דבר קל בכלל, זה כל כך תחושה זה, ומרן היה יושב, מברך, שומע, מייעץ, הכל במאור פנים מיוחדת. ואנחנו רואים פה את היהודי הזה ועוד הרבה אנשים שמגיעים פה לבוא, להתפלל, לבקש. זהו הזמן, גם אנחנו נמשיך לקבל קבלות של חיזוק, להתפלל שכמו בחייו, כך גם לאחר פטירתו ימשיך לעמוד לפני בורא עולם ויבקש למען כלל ישראל, אמן. בחזרה אליכם. איזה יהודי מרגש, יהודי שפשוט מגיע כי לא הייתי, כשהוא היה חי, כי לא הייתי בלוויה, כי אני רוצה לבוא, כי אני... תראו מה זה עם ישראל, איך בעלי אומר לי כל הזמן, יבואו ימים שכל יהודי ירגיש. לא יצטרכו דיבורים כבר, לא יצטרכו לדבר. כל אחד בפנים ירגיש. ושר התורה שלנו, תקשיבו, הייתי אצל הרבנית קוק השבוע, והיא סיפרה שהיא הייתה אצלהם בבית, הרי הרבנית קוק היא אחיינית של הרבנית בת שבע קניאבסקי, והיא אומרת שפעם אחת רב חיים, הוא בחיים לא ראה מראה, הוא לא ידע מה זה מראה. ופעם אחת הוא הלך בבית והוא ראה מראה. ואז הוא הסתכל במראה. ואז הוא הלך לבני הבית ואמר להם, אתם יודעים, אני ראיתי כאן מישהו, יהודי, שיש לו אדרת פנים, שסיים את השס 70 פעמים. וכל המשפחה התחילה לצחוק, הוא בכלל לא ידע שמדובר בו, שהוא ראה את עצמו. לקח לו איזה כמה דקות להבין שזה בעצם הוא ראה את עצמו בראי. תראו מה זה גדולה, תראו איזה כוח של קדושה. אז אותו צדיק, אותו יהודי שזכה לסיים את השס, קרוב ל-90 פעמים, 70 פעמים, אין לי מושג, לא זוכרת אפילו כמה, למד כל כך הרבה, כולו אדרת פנים, זכה לברך כל כך הרבה יהודים, להביא ברכות, להביא אור לעולם, ונמצאת איתנו כאן
שירה יהודית דידי, שהיא זכתה להתברך מפי הרב, אבל היא לא ויתרה, תקשיבו טוב. היא קיבלה ברכות, היא שלחה ושוב קיבלה ברכות, אבל היא לא ויתרה. היא אמרה, אני רוצה להיכנס אל הקודש, והיא זכתה. יש לה סיפור מטלטל, סיפור מפעים, שירה יהודית, מה שלומך? בסדר גמור, תודה, מה שלומך? ספרי לנו, ברוך השם. אז בעצם אני ככה, אחי זה הרב יצחק אוהב ציון, זה מה שבעצם ככה משפיע עלינו בחיים, ביום יום, כל השנים, להיות חסידים, מה שנקרא, של רב חיים קניאבסקי, זה משהו שתמיד השם ליווה אותנו בבית, אם זה בשידוכים, אם זה בכל דבר, תמיד כל דבר זה רב חיים, זה מה שנקרא משהו שליווה אותנו תמיד. חליתי לפני 10 שנים, ותמיד הכי דאג שאני אתברך אצל הרב. מה זה חליתי? אתה היית כבר נשואה? התחתנתי, הייתי כבר עם שני ילדים, ברוך השם, וחליתי במחלת ניוון שרירים. ואז זה באמת מחלה שמתחילה בהדרגה, זה לא משהו שככה נהפכים ביום אחד למצב קשה, אבל אני ידעתי מה המחלה צופנת, ומבחינתי, מבחינה פיזית אני אוכל לעשות הכל, טיפולים, מחקרים, הכל, אבל מבחינה רוחנית, רב חיים, זה היה הקודש קודשים שלי. ולא פעם ולא פעמיים שהכי דאגת לברך, הייתי רואה את השם שלי, שהרב מברך אותי, אם זה הסרטות, אם זה תמונות, ותמיד משהו בער בי, תמיד משהו אמר לי, אני צריכה להיכנס לרב, אני צריכה להיכנס לרב, ואני פשוט הייתי מנדנדת לאחי ברמה יומיומית, אני רוצה להיכנס לרב, אני רוצה להיכנס לרב. אחי גם היה, אחי הוא תלמיד של הרב 25 שנה, הוא הוציא ספרים עם חידושים של הרב, הוא היה המון בבית שם, והוא ניסה לעשות, אני חושבת שלפעמים הקשנות יש לה את המובן השלילי, ולפעמים יש לה את המובן החיובי. אפשר לקרוא לזה הזוד דקדושה במקרה שלך, ספציפית וקש. ואני לא ויתרתי ולא ויתרתי אחרי 10 שנים, זה קרה לפני שנה, ערב פסח, יום לפני בדיקת חמץ, אחי אומר לי, תתארגני, נוסעים לבני ברק. מיד הבנתי שמשהו התבשל וקורה, לא שאלתי יותר מדי, כי זה כבר, כאילו, נכנסתי לאיזה סוג של אלם, אני הולכת להיכנס לרב חיים, לא האמנתי מה קורה, אבל מרוב שהייתי באלם, פשוט התארגנתי, יצאתי בלי לשאול, בלי לדבר יותר מדי, כמובן, מי שככה דאג מאחורי הקלעים, זה הנכד היקר והמסור, הרב אריה קניאבסקי. אני חושבת שבאמת הוא כל כך אהוב על הרב. כשהייתי שם וראיתי, אז הבנתי כמה באמת זה היה מסירות, כי גם הבנתי שזה לא משהו שנהוג שם, לא מכניסים נשים, הרב לא היה קורא כתב של אישה, אפילו פעם אמרו לי וכל מיני דברים כאלה. התארגנו, נסענו, היה הדיבור שיסדרו לי מעלון, אני לא יכולה לעלות מדרגות בגדול, קשה לי ממש, אני מתניידת עם קולנועית. כשבאנו זה היה ערב פסח, כל הלמטה היה קמחא דפסחא, מכירה של דברים, של חג. זה אומר שאנחנו גם לא יכולים לקרב את האוטו, להגיע לכיוון המדרגות, וכשאנחנו מגיעים לשם, יש כניסה עם מעלון, אמרו שהמעלית גם לא עובדת. נסבר לצופות בבית את האוזן, שהם יבינו באמת על מה מדובר, שבשבילך אין אפשרות, את לא יכולה, את לא באמת הולכת וזה הכל... אני לא הולכת, לא מתנהדת, אני עם קולנועית, אני הכל בקושי רב, כאילו אם זה מדרגות בדרך כלל עוזרים לי, אפילו מרימים אותי לפעמים. ותכף גם תספרי לצופות, איך הגעת ממש ללמעלה? אז הגענו לשם, ואחי אומר לי, תקשיבי שירה, אין את המעלית, את תסתדרי? אמרתו, זה בכלל לא שאלה כרגע, אני כל יכול. בשביל להגיע לרב חיים. להגיע לרב, שום דבר לא עוצר אותי, לא מדרגות, לא קמחא דפסחא, ממש. יצאתי מהרכב, מהרגע שיצאתי מהרכב, היה בדיוק למטה, נאמן ביתו של רב חיים, הרב אליעזר ליברמן. וזה היה פשוט מדהים לראות, בשנייה אחת, הוא בא מצד אחד, אחי מהצד השני. התחלתי לעלות המדרגות, זה משימה לא קלה בכלל, והבן אדם תומך ומרים את הרגל, וממש כולו התנדב בחפץ לב, ונרתם למשימה, וזה מצב גם שאצל הרב, יוצאים, נכנסים, יוצאים, נכנסים, אז פשוט היה מצב שכביכול, הפסיקו, סגרו בשבילי את הבית לאיזה חצי שעה, אני חצי שעה רק הייתי במדרגות שם, ממש, קיבל אותי שם הרב אברהם סרוסי, שהוא גם נאמן ביתו של הרב, ובאמת הצדיק שכל כך הגרש אותי זה הרב אריה, באיזה מסירות, אריה קניאבסקי, שנכנסתי והגעתי לרב, סוף סוף התיישבתי מולו. וואי, וואי. אני עוד לא סיימתי את האלם של עליתי את כל המדרגות, אני לשנייה רק ראיתי מזווית את הרב.
אני לא יכולה לתאר על זה, זה רעידות כל הגוף. כמה שתכננתי שהמחזה הזה הולך להיות לי מחזה מרגש והכל, כולי נהייתי כתמים אדומים, ממש. יש לי תמונות שאני רואה מסטרס של התרגשות, של קודש קודשים. אנחנו עכשיו ממש נראה גם לצופים בבית, הכנו קטע קצר, בדיוק מהקטע שאת מספרת עליו, ואנחנו מיד נמשיך כמובן איתך, שירה. יושבת פה שירה יהודית בת מרים, אחות של אוהב ציון. היא לא יכולה ללכת, היא משותקת ברגליים. מאוד קשה לה, היא עלתה פה עכשיו חצי שעה. היא רוצה, היא בא פה. היא יכולה. סבא יגזור שהיא תלך רגיל, כמו כולם. אומן. דבר שני, מסתפקת בגלל המצב ש... איזה התרגשות. בואי, את זוכה ממש לשבת מול רב חיים, זה נדיר. אז אני גם רוצה להרחיב על הקטע הזה שראינו, אבל באמת שהגעתי, התיישבתי. עכשיו, כמו שרואים אותי, אני בן אדם ש... אמנם הרגליים לא מתפקדות, הידיים לא ממש מתפקדות, אבל ברוך השם, אלוקים חנן אותי בפה. שהפה תמיד עובד, בכל מצב. חייכי כל החיים. מחייכת, מדברת, מבטאת עצמי, מחפה על הכל, מה שנקרא, בזכות הפה. וכשהגעתי לשם, פשוט התחלתי, אני בכיתי בלי שליטה כמו תינוק, נחנקתי, וארי הצדיק, באמת, הוא אומר לי, מה את רוצה שנבקש מהרב? מה לומר לרב? ואני לא מצליחה לדבר. להשתיק אותי, כאילו, כולם יודעים, להשתיק את שיר הדידי, זה דבר מאוד מאוד קשה. ואני מצביעה לו על הרגליים, שזה בעצם הקושי העיקרי שלי, המחלה מתבטאת בעיקר ברגליים, החולשה. והוא כמובן ביקש מהרב, אז הוא התחיל איתו, הוא אמר, נמצאת כאן אחות של הרב אוהב ציון, והיא משותקת ברגליים, היא לא יכולה לעלות. זה היה מבחינתי רוח הקודש, שתי המילים שראינו פה שהרב אומר, היא יכולה. כאילו, אל תגיד משותקת, כי היא עוד יכולה. עכשיו, אני יכולה להגיד שהמשפט הזה, השתי מילים האלה, היא יכולה, זה משהו שמלווה אותי עד היום. עבר כבר שנה מאז, כל קושי שיש לי, ואני נתקלת בהמון קשיים, היום יום שלי מלווה ב... זה מהרגע שאני קמה מהמיטה, עד הרגע שאני חוזרת, הכל מלווה, כל פסיעה, כל דבר שאני עושה בתוך הבית, מחוץ לבית, זה קושי. וכשאני, כאילו, יש איזה צומת דרכים שאני לא יודעת איך להסתדר, אני נזכרת ברב, ואני אומרת, היא יכולה, היא יכולה. השתי מילים האלה, מבחינתי, זה היה... באמת שווה את הכל. שירה דידי, אני רוצה להגיד לך שקודם כל תודה רבה לך על זה שאמרת ושיתפת לגבי הרב אריה קניבסקי, כי אחותו הייתה כאן היום בתחילת המשדר, ובאמת הוא מוסר נפש אמיתי, לא הרבה יודעים, הוא 23 שנים, כל הצופות בבית, הוא 23 שנים משמש את הרב במסירות נפש, ובעיקר הוא משמש את כל מי שבא, כל מי שבא לקבל ברכה, ותראי מה זה, השתי מילים האלה גם הרבנית, השתי מילים, איזה מדהים זה, זה כל כך טריוויאלי, היא יכולה. אני רוצה להגיד לך שגם הבנות בבית, גם אתן בבית, אתן יכולות, כל אחת ואחת מכן, את יכולה, את יכולה יכולה להרים עכשיו את המכשיר שלך, לשלוח הודעת וואטסאפ, לא לצלצל, רק הודעות וואטסאפ, ובעזרת השם גם להתברך עבור עצמך בקבלה לזכר מרן, שר התורה רב חיים קניבסקי, בטלפון 052-955-1624, 052-955-1624, ולשלוח הודעת וואטסאפ קצרה עם קבלה, שאת רוצה לקבל על עצמך משהו קטן, בן אדם לחברו, ולהגיד לעצמך בזכות זה, בזכות זה ממש, היא יכולה, רגע לפני פסח. ואני רוצה, באמת אולי שהיא תרחי לנו, למה היא הגיעה לרב? אם את תשמעי את הסיפור, למה היא הגיעה לרב, זה מדהים, תספרי לנו. רגע, את הגעת לרב, וברוך השם, תכף נחזור לסיפור, ככה, מה היה שם וכולי, אבל בואי תספרי לנו איך תופס אותך היום שישי הזה, שפתאום אנחנו מקבלים את ההודעה ששר התורה נלקח מאיתנו. איך את מקבלת את זה, שירה? אחרי המחזה שראית. האמת ש... אני חיה את הרב ביום יום שלי, מי שיפתח את הטלפון שלי, אפשר לומר ש80% מהתמונות זה דברים שקשורים לרב. זה משהו שהוא חלק בתוך הנשמה. היה כמובן חגיגות של פורים, אני גרה בירושלים, אנחנו חגגנו את יום של פורים. הייתי בדרך לאחי, לרב יצחק אוהב ציון, שהוא בעצם מי שדאג לי לכל העניין הזה להכניס, מי שהוא נמצא הרבה אצל הרב, תלמידו של הרב. היה קצת פקקים, ושקלתי ככה אם להמשיך את הדרך, או שזה כבר יגבול בזמן לחוץ לשבת. וראינו שקצת לחוץ, וזה החלטתי שאני עושה פרסה. כשעשינו פרסה, קיבלתי הודעה, רב באחיה, רב זה. אני לא... אפשר לומר שהיינו מוכנים לזה, ידענו שהרב לא מרגיש טוב, אבל זה מסוג הדברים שכמה שיהיו מוכנים, וכמה שידברו, וכמה שיגידו, לקבל את זה, זה בומבה, כאילו. קשה לקלוט את זה, קשה להכיל את זה, זה נשמע הזוי.
אז אנחנו היינו, אני אמרתי, אולי דווקא זה רגע נכון להיות מול אחי, לחזק אותו, כי בשבילו... כל מהשם. להבדיל, כן, אבל זה אבא, זה האבא הרוחני של כולנו, והאבא במיוחד שהוא היה הרבה שנים דבוק אליו, והכל. שמלווה אתכם. אנחנו רואים כאן עכשיו וככה על המסך תמונות מהלוויה, הלוויה הכואבת הזו, שמאות אלפי יהודים זכו ללוות את רב חיים. איך היה לך באותם רגעים? בטח הכי חיה שם, ואת... אני אגיד את האמת שקודם כל זה החזיר אותי אחורה, לשנה אחורה. הסתכלתי על הסרטון אולי 10 פעמים ברצף, אחרי שאני כבר ראיתי אותו המון, לא מעט פעמים. כן, כן. אבל ברגע הזה של הפטירה, אז אני הסתכלתי ואני אומרת לעצמי, את קולטת, את ישבת מול הקודש קודשים הזה. זה זכות יש. זה לשבת שמה, והאש שיוצאת מהעיניים, אי אפשר לתאר את זה במילים. ואחי אומר לי, זה משהו שאת רגשת פעם אחת, אני נכנס... יכול להיכנס כל יום לרב ולהרגיש את זה מחדש. זה קדושה ש, שברגע שבן אדם נפטר, אז לפעמים יותר מקבלים את הסתירה הזאת להבין איזה מעמד זכית. כמו כוכב, שפתאום איזה... יותר מתקרבים, יותר רואים... במה זכית? איפה היית? זה היה אחד הרגעים המאוד קשים לקבל באמת את ההודעה על הפטירה. היה קשה להכיל. שירה יהודית. נשאר לנו באמת שיתפלל, שיכוון עלינו מלמעלה, ואת הזכויות שאפשר. וימליץ עלינו יושר בעזרת השם. אני רוצה לשאול אותך, כי במקור את הגעת לרב חיים עוד קצת לפני, שבכלל לא היית נשואה, זאת אומרת, את בעצם רצית... לא, הייתי נשואה. את היית נשואה כשנכנסת אליו הביתה, אבל לכתחילה ביקשת ממנו בהתחלה עוד איזושהי בקשה, שרצית גם את וגם בעלך, אז רציתם בעצם בכלל לדעת על העתיד, ובעצם הוא צפה כבר דברים עוד לפני שקיבלתם את התוצאות. כשהייתי אצלו, אז אנחנו... זה קרה ממש כשהייתי אצלו בבית. אנחנו באנו בשביל, היה לנו איזה שיקול שקשור למחלה שלי, שיקול ייעוץ שהיינו צריכים, דנו באיזה נושא, ובאמת הרב נתן מענה, וזה מענה שכאילו, אני אומרת, מבחינתי זה לקחת אומץ להגיד, אבל כמובן זה הרב, זה לא משהו שאני זה גב. והיינו בדיוק באיזה תהליך מסוים של בדיקות, משהו שגם קשור למחלה, ומבחינתי הרב ניבא. כלומר, התוצאות היו בדיוק מה שהרב אמר לי. וואי, תקשיב, אני חייבת להגיד לך משהו. את עוברת מה שעוברת, ואת מחייכת. ואני חושבת שאנחנו כולנו צריכים לקחת את זה מסר בשבילנו, לא סתם הגיע לכאן לאולפן. אפשר לקבל קבלה, פשוט לחייך. לחייך לחיים, לחייך לעולם, להיות בשמחה, להגיד תודה על מה שיש. מי שזוכה להגיד תודה, ומי שמאיר פנים פה למטה, מאירים לו פנים משמיים. אז זה הזמן שלכם עכשיו להרים את הטלפון, כמו שאמרו לה, את יכולה, אתן יכולות, כמו שאורה עסקה ככה, הבריקה, אתן יכולות עכשיו להרים טלפון, לא להרים סליחה, לשלוח הודעת וואטסאפ, למספר שמופיע על המסך, ופשוט לקבל על עצמכם קבלה, אולי לחייך, אולי להאיר פנים, אולי לגרום חיוך למישהו אחר. הודות להשם על מה שיש, השתבח שמו לעד, ואתם שולחים את השמות לברכה, ובעזרת השם מחר, מבית האישה השונמית, אנחנו נעתיר בשבילכם, נתפלל עליכם, נבקש עליכם בעזרת השם, לשפע ישועות ורחמים. אז עכשיו אתם שולחים הודעת וואטסאפ, 052-955-1624, בעזרת השם, ותזכו לשפע טובה וברכה, אמן ואמן. אמן ואמן. שאלה אחרונה אלייך, שירה יהודית דידי המקסימה, אני באמת מעבר לחיזוק, אם את יכולה ככה לתת לבנות איזושהי מחשבה בתור מישהי, אני חושבת, בין הבודדות, שהיו ממש מול קודש הקודשים, בתוך ביתו, אם את יכולה לתת לבנות בבית את ההיא יכולה שלך הפרטי, איזשהו חיזוק לבנות, מה הן יכולות לקבל על עצמן ביום החשוב הזה, בשביל שהשפע הזה של שר התורה ימשיך עליהן גם כל השנה הזאת, בעזרת השם וכך הלאה. קודם כל, אני חושבת שכשרואים בן אדם, אמנם כרגע לא רואים את המגבלה שלי או משהו, אבל בדרך כלל זה סוג של להיכנס לפרופורציות לחיים. יותר רואים את זה כשבתפקוד שלי, היומיומי, כרגע אני יושבת, הכל נראה ורוד. ובאמת להעריך את מה שיש, להעריך את הלקום בבוקר, לעמוד על הרגליים. זה שום דבר לא ברור מאליו, שבן אדם עומד והוא לא נופל. בן אדם שעומד ולא נופל, זה להגיד איזה תודה כל יום, כל רגע שזה קורה. מבחינתי, ביום שאני אעמוד ולא ייפול יציב, ואני אוכל ללכת עצמאית, אני אגיד איזה 100 פעמים תודה. אז כמובן לא לחכות לדבר הקשה, כדי להאריך את הקיים, כדי להאריך את השגרה, את הברור מאליו, את מה שאנחנו חיים ביום-יום. מבחינת חיזוק, זה באמת, תודה להשם, להגיד תודה להשם, זה מבחינתי משהו ש...
כל בנות ישראל וכל בן אדם ככה באמת צריך לקחת איתו כמוטו, להודות על מה שיש, להעריך את מה שיש, ובעזרת השם שתמיד אלוקים יריף עלינו בכפל כפליים, וכל אחד עם מה שנקרא ישועות שהוא צריך וזקוק. אמן, אמן ואמן. אני ממש מודה לך גם על העזות הקדושה שזכית להיכנס לביתו ולספר לנו על זה, וגם שבאת ככה באומץ לבוא ולשתף. ממש מודות לך. שירה שלי. שירה יהודית דידי, תודה רבה רבה לך. איזה מחזקת, אני פשוט התמוגגתי כאן כל שנייה שדיברנו, אתם שמת לב, ואני פשוט ככה מאופנטת, שבעזרת השם יהיה לכם אור גדול, שמחה גדולה, בריאות טובה, ואנחנו עכשיו נצא לצפות ביהודה חזן, מקורביו של גדולי ישראל, הוא נמצא כעת בביתו של שר התורה, רב חיים קניבסקי, בשיחה מרגשת עם הרב ינקי קניבסקי, הנכד של שר התורה, בואו נצפה. אנחנו כאן במדרגות המפורסמות ביותר בבית, ברחוב רשבם, בבני ברק, ביתו של מרן שר התורה. במדרגות האלו עלו מיליוני מיליוני אנשים וביקשו ברכה, עצה, ישועה, כל דבר ודבר. כמה אנשים שהגיעו לפה, כמויות, חיכו פה שעות, בשביל מה? בשביל לשמוע את המילים ברכה והצלחה, בוע. רק בשביל זה באו והגיעו לפה, אבל המילים האלו חתכו ספקות רבים, אם זה בנושא של בריאות, אם זה נושא של פרנסה, שידוחים. כאן, במילים אחדות, מרן אמר את דברו, אמר בוע, ו... אבל כל בן אדם, כל המבקש ישוע ידע שהוא יכול לצאת לדרך, יש לו את ברכת שר התורה, ואנחנו כאן ממש בפתחו של הבית הגדול הזה, הבית הקדוש, שבו ממש רבבות רבבות, אין יום, אין לילה שהיית רואה כאן את המדרגות האלו ריקים מאדם, לא היה כזה דבר, תמיד עוד איזה בן אדם, אם זה בלילה שאשתו בחדר לידה, או בן אדם שצריך ישועה, פרנסה, כל דבר אחר, היום מגיע ודופק פה בדלת, והיה נכנס לבקש את ברכתו של מרן, גדול הדור, שר התורה, זכר צדיק לברכה. ואנחנו זוכים להיכנס לחדרו, מקום לימודו, מקום שבו במשך שנים הרביץ תורה ויראה, מקום שממנו יצא הוראה לכלל ישראל במשך עשרות שנים, בחדר הזה שבו אנו נמצאים, במילים קצרות של בוע, ברכה והצלחה, נחתכו ניתוחים, נחתכו החלטות על עסקים, על דברים הכי גדולים, כאן, כאשר במילים בודדות, מילים קטנות ככה, כאשר מאות אלפים, אלפים של אנשים שהגיעו לפה לתמיד לקבל ברכה, להתייעץ, ואנחנו זוכים כאן להיות עם, אפשר לומר, הנכד המפורסם, נכדו, מי שבמשך שנים מסר נפשו ושימש בקודש את מרן זצ"ל, הרב יעקב קניבסקי. האמת שאנחנו נכנסים פה לבית, אפשר לומר, זה לא נראה בית, זה נראה בית מדרש לכל דבר, הכל ספרים, הכל פשטות, ממש ככה רואים איזה חדר שינה ככה קטן שעוד מעט גם אליו נגיע, שאיזה מיטה בצד, אבל ממש בית מדרש לכל דבר, ככה חי מרן שר התורה. נכון, הרב היה מסתובב פה הבית, וכל מקום שהיה רואה קיר פנוי, היה מתפנה איזה מדף או משהו כזה, מיד אומר, הנה, יש פה מקום לשים עוד ספרים. כל מה שהוא רצה, שהבית יהיה כמה שיותר ספרים שיהיה בבית, וזה הדבר היחיד שעניין אותו. הוא ידע, הכיר את כל הספרים בבית, חלק הגדול הוא ידע מה כתוב מהם, מי, ממש כל הספר כל כולו, וחלק הוא ידע את הנושאים, אבל הוא הכיר את כל הספרים, ידע איפה הם נמצאים, הוא היה צריך לחפש את הספר, מיד הוא אומר, פה, זה פה, זה למעלה, זה למטה. וזה מה שהוא עושה כל היום, יושב ולומד תורה. כמובן שהוא קיבל לברכה ותושיע את עם ישראל ועשה חסד בצורה שאי אפשר להבין את זה בכלל בסדרי גודל, אבל הכל הגיע מתוך התורה, מתוך לימוד התורה. הוא ישב ולמד, ותוך כדי נכנסו אנשים, הבקשות שלהם, השאלות שלהם. פה היה כסף שהרב היה יושב, פה היה הרב היה יושב ופה היו נכנסים אנשים. הרב היה יושב פה, אני אומר לכולם, אני אומר את זה גם בהספט שאני מדבר, הרב לא ישב פה כמו אחד שבא ל... להניג את עם ישראל, בא לנהל את הדור, בא להכריע על ממשלה כזו, ממשלה אחרת. הרב ישב פה בשביל לעשות חסד עם היהודי הפשוט שהגיע מיפולה, מיוקנעם, מבית שען. כל יהודי, לא משנה מה המוצא שלו, מה המגזר שהוא משתייך אליו, איזה עדה הוא, לא רלוונטי. כל יהודי, אם הוא יהודי, מגיע לו לקבל את המקסימום שירות, מקסימום מענה. הרב ישב וענה ובירך והשתתף בצערן של עם ישראל. והיה ממש כאב את כאבם של עם ישראל, כל הצרות עברו פה, כל הגזרות של עם ישראל היו פה על השולחן הזה, פה הרב בכה, פה הרב התפלל, פה הוא למד בשביל עם ישראל, והשם יעזור שימשיך להשפיע עלינו מלמעלה.
כן, אנחנו שומעים את הדברים, אנחנו זוכים כאן להיות בחדר הזה, כמו שהרב ציין, הדבקות בתורה, והאמת שאנחנו גם רואים פה על ה, ככה בספרים גם מספרים, ממש כמו בית מדרש, קטלוג, כי מרן חי פה רק בשביל ללמוד תורה כל הזמן, ולקבל את עם ישראל, ולשמוע את צעותיהם, ובאמת נשמח לעוד התייחסות קטנה ככה, מרן ככה כל היום יושב פה, יושב ולומד תורה, ושומע את הצרות של עם ישראל, זה באמת, עצם זה רק לשמוע את הצרות, זה תחושה כל כך קשה לשמוע כל היום עוד דברים ועוד דברים, ובכל זאת מרן המשיך ופתח את דלתו. אני חושב שלא מצינו גדול בישראל בסדר גודל שהדלת פתוחה ככה כל הזמן, אנשים שהיו מגיעים לפה יום ולילה לבקש, בשביל זה באמת צריך, אי אפשר, סבלנות בצורה כל כך מיוחדת. אנחנו ידענו, כל בני הבית ידעו, שאין דבר כזה, אין, לא היה דבר כזה אפילו פעם אחת שאמרו לרב שיש מישהו שמחכה בחוץ או מישהו שרוצה לשאול משהו, והרב אומר, תגידו לו, לא עכשיו, אין לי כוח, תבוא יום אחר, או שיבוא עוד שעה, אני אנוח טיפה. תמיד התשובה הייתה שייכנס מיד. לא משנה איך הרב הרגיש, לא משנה אם הוא חזר מנסיעה ארוכה, לא משנה אם הרב היה רעב ורצה לאכול, לא משנה. יש יהודי שצריך עזרה, לא משנה מי הוא, לא משנה השם שלו, בכלל לא רלוונטי, הרב היה חוזר מנסיעות. הרב היה נוסע לבריתות בשנים עבר, הוא נוסע בכל הארץ. כולם יודעים, הרב היה מאוד מקפיד על העניין הזה של סדקאות. כשהיה לו כוח, הרב נוסע בכל הארץ. הרב היה חוזר הביתה לפעמים מנסיעות קשות, עם הרכב, הרכבים שפעם לא היו משהו, בכבישים לא היו משהו, והיו עוצרים מתחת הבית, והרב היה מזהה בזווית העין שיש איזה יהודי שמחכה לו. לא משנה מי היה יהודי, בין כמה הוא, אם יהיה נער צעיר או איש מבוגר, הרב היה אומר לנהג, תקרא לו, הרב לא היה לו כוח אפילו לקום מהאוטו, היה אומר, תבוא תקרא לו לרכב, אני אשמע מה הוא רוצה, ואז נעלה הביתה. זאת אומרת, אם יש יהודי שצריך עזרה, אני פה בשבילו. לא משנה שהאיש הזה הוא צעיר, לא משנה שהשאלה שלו היא שאלה חסרת טעם. הרב היה פה בשביל עם ישראל בצורה מוחלטת ואבסולוטית. ממש ככה, אביהם של ישראל שמסר נפשו בתורה, בתפילה, למען כלל ישראל כולו. אלו הספרי קבלה שהרב היה לומד בלילה. פה נמצאים הספרים, יש פה ספר היצירה, ספר הבאיר, ספר הזוהר הקדוש. זה הרב היה לומד בלילה מאוחר כשאף אחד לא נמצא פה. הרב מוציא מלמטה את הספר, ואלו הספרים. זה ספר הספרים ישנים מאוד. הרב היה מתעמק בהם. יש פה, זה השם של הרב. יש פה את הסימניה שלו, הרב היה לו סימניה, אני שם בדיוק איפה שהוא אוחז. אז הנה זה הסימניה פה, אוחז בספר היצירה, פרק א'. הוא היה לומד בזה מה, כל לילה? כל לילה היה לומד קצת, אנחנו לא יודעים בדיוק את הסדר המדויק שלו, כי זה הרב שהרב לא רצה שידעו. אבל זה דברים שהרב היה לומד. הספר מתפורר, אבל הרב לא הסכים אף פעם שהחליפו לו את הספרים. הוא אמר, יש לי ספרים שלמדתי בהם הרבה שנים, יש בהם זכות, והוא רצה ללמוד דווקא בהם. ככה כל הספרים, זה הגמרא שהיה לומד, זאת הגמרא הקטנה יותר, וזה הגמרא הגדולה. כל פעם שיהיה לו כוח, אם היה לו כואב בעיניים, יותר קטן, זה שולחן ערוך, זה הרמב״ם. הנה, זה הזוהר, הנה הזוהר הקדוש, פה הרב אחז, נמצא פרשת מקץ. הרב היה עושה סיום זוהר כל שנה? הרב היה כל שנה מסיים את כל הזוהר. זה מעבר כמובן לש"ס, בבלי, ירושלמי. הרב היה לומד כל שנה את הבבלי, ירושלמי, שולחן ערוך, משנה ברורה, רמב״ם, כל המדרשים, תהילים. אולי עכשיו גם ניכנס לחדר שינה, לא יודע אם לקרוא לזה חדר שינה, כי מרן, כל חדר בבית נראה כחדר של בית מדרש. כן, אנחנו פה, זה לכאורה, כמו שאתה אומר, בהגדרה הפשוטה שלו, זה חדר שינה, אבל האמת היא שהחדר הזה ספוג בתורה גם. למה? כי הרב, כל השנים, ובשנים האחרונות שאני זכיתי להיות איתו, כל פעם שהיה עייף, היה חלש, אז שהוא היה הולך למיטה, אומר, תביאו את הגמרא לפה, הוא רצה ללמוד במיטה. כמעט תמיד הוא נרדם מתוך לימוד, או קם איתו, התעורר מתוך לימוד. היה החדר הזה גם תוך כדי חלומות. אפילו בשבועות האחרונים שמענו את הרבה ממלמל מתוך החלום, ממלמל על למחלוקת זה וזה. זאת אומרת, הרב גם כשהוא ישן, בעצם הווייתו הייתה הוויה של תורה. אני זוכר מלפני אולי 15 שנה, שבאתי עם איזה חתן פה לרב, ואז הרב היה בחדר שינה, יושב במיטה, וזה דבר מאוד מעניין ככה, שמרן היה מקבל גם כשהוא היה יושב במיטה, היה עם ספר, ואין כזה דבר, אני יושן, לא מתאים לו, זה הרב היה מקבל ומברך. נכון, נכון. ואני אספר רק סיפור קצר,
שסיפר לי, מנהל מחלקת טיפול נמרץ במעייני הישועה. הוא סיפר לי שהרב היה מושפז שם לפני כמה שנים. היה איזשהו זיהום, והרב היה צריך להיות בבית חולים. ויום אחד הוא נכנס לחדר של הרב, הרב ישב עם הספרים, כמובן, בבית חולים ולמד. ופתאום הרב פונה אליו, אומר לו, אתה יודע למה אני נמצא בבית חולים? אומר לו, בטח, כי יש לרב סיטורציה מספר כזה, הלחץ דם ככה, והמדדי דלקת ככה. אומר לו, אתה כנראה לא הבנת את השאלה. מה הסיבה האמיתית שבגינה נמצא בבית חולים? אז אמרנו, בוא נשמע. אז הרב אומר לו, בגלל שאני צריך לחזור בתשובה. אמר לי, מנהל למחלקת טיפול נמרץ, זה נכנס בי כחץ בלב, לא עוזב אותי עד היום. הוא אומר, הרב, מאותו רגע שהוא הגיע להתאשפז בבית חולים, הוא כל הזמן היה עסוק בלימוד התורה, וכל הזמן דאג שהספרים שלו יביאו אותם מהר מהבית, ושיהיה לו גם מקום לא רק ללמוד, אלא גם לכתוב חידוש התורה. היו צריכים להביא לו איזה סטנדר, אין לו בית חולים סטנדר, היו צריכים להביא לו סטנדר, כדי שיהיה לו אפשרות לכתוב חידוש התורה. הוא אומר, הרב, כל הזמן היה עסוק שם, גם שיעשו לו את העירוי, הוא לא רצה שזה יהיה במקום שמניחים תפילין, כדי שלא יפריע לו. זאת אומרת, כל ההוויה שלו, גם כשהיה במצב שהוא חולה, זה תורה ומעשים טובים. והוא אומר שנמצא בבית חולים בגלל שצריך לחזור בתשובה. אז הוא אומר, מה נגיד אנחנו? אמר לי מנהל מחלקת טיפול נמרץ, אמר לי מאותו יום, לא, היה פעם אחת, יום אחד, בחיי שלא חשבתי על הרב. הוא אומר, זה נתן לי כזה זעזוע. אני אומר, גם אנחנו אנשים הפשוטים צריכים להבין מי היה הרב, איזה מגדלור היה בשבילנו. אין דמות מופת כזאת בדור שלנו, ואנחנו כולנו צריכים להתחזק ולראות משהו, לקבל קצת לעילוי נשמתו, וגם להתחזק כדי למלא את החלל הגדול שנשאר פה. כן, לראות כאן את המקום שומם, את התחושה של האבל הגדולה, אבל שמלווה את כולם, את כל כלל ישראל שהיה מגיע לפה בהמוניהם, לבקש, להתברך, להתייעץ, לראות בי זה גדול הדור, את מסירות נפשו. אנחנו כאן בחדר שינה, רואים פה את הארונות, רואים פה ממש את הפשטות הגדולה, מרן יכל, הכל יכל לקבל, אבל לא, המשיך לחיות בפשטות, כשכל ענייניו וכל חייו זה רק התורה הקדושה. באמת הדבר הזה מרגש, מרגש מאוד. דרכי ציון אבלות, אנחנו רואים כאן את המדרגות המיותמות, המדרגות שכל יהודי בישראל הכיר, שהיה מגיע לבקש, להתייעץ ולהתברך, וכעת אנחנו באמת התחושה הזאת לראות כאן את המקום, את היתמות הנוראה, באמת אין ספק שזה דבר כואב מאוד, ובאמת הדבר היחיד זה נשאר להמשיך וללמוד ולהידבק בתורתו של מרן זצ"ל, ולבקש כמו שבחייו, כך גם לאחר מותו צדיקים במיטתם קרויים חיים, וגדולים צדיקים במיטתם יותר בחייהם, שימשיך להתיר ולהתפלל על כלל ישראל. אנחנו מרגישים שאם הרב היה נמצא איתנו עכשיו, הרב היה מבקש מכל יהודי ויהודי להתחזק בלימוד תורה, להתחזק באהבת ישראל, לאהוב אחד את השני, לעשות חסד אחד עם השני, לא משנה מי הוא, מה הוא עשה לך, לא לשמור טינה לאף אחד, באמת לאהוב אחד את השני, וזה יהיה הנחת רוח שאנחנו נעשה לרב ולבורא עולם, וזה יהיה עילוי נשמה, וזה יהיה גם עילוי נשמה לכולנו, בעזרת השם. האמת שגם כאן המקום להודות לרב יעקב קניבסקי, שבמשך כל השנים, אם זה לערוץ הידברות ואם זה לכלל ישראל, מסר נפשו בשביל להיות פה יומם ולילה, על מנת לתת לציבור, לעם ישראל, את האפשרות להתברך ולקבל את הדרך ממרן שר התורה, ועל כך באמת זה המקום באמת להודות על הדבר הזה. ואנחנו רוצים להודות לך, ובעזרת השם מתפללים שמרן זצ"ל ימשיך בתפילה למעלה ויתפלל על הגאולה הקרובה מהרה בחזרה אליכם. תודה רבה, אמן ואמן. אנחנו רואים את הבית, הבית בעצם ריק, הבית ריק מעמוד תורה, מהתורה ממש קצת קשה עדיין להסתכל ולהיזכר, גם בקירות האלה שבלי התמונה הקבועה של שר התורה מתפלל ולומד תורה. אנחנו רוצים גם לבקש מכן בבית, שכל מי שמתרגשה וכל מי שעכשיו נמצאת ויכולה להרים טלפון, לכתוב הודעת וואטסאפ בלבד, בטלפון שמופיע על המרקע כל הזמן, 052-955-1624, תקבלו על עצמכן קבלה, להגיד תודה לשר התורה, שכל הסיפורים האלה שאנחנו שומעים, ותכף עוד נשמע גם מאורחת שנמצאת כאן איתנו, הם בעצם רק לבוא ולהגיד לנו, בדרך פשוטה, תודה לך, שר התורה, רב חיים קניבסקי, על כל השנים שזכינו, שהיית בשבילנו צל מגן ממש עם התורה שלך. אז אנחנו רוצים להגיד שלום לאורחת שלנו, לשרה אור שלימי, שלום, מה שלומך? ברוך השם. קודם כל, תודה רבה שבאת אלינו.
יש לך סיפור מאוד מאוד מיוחד, פעמיים בעצם, אבל אנחנו נתחיל מהראשון. את מגיעה לשר התורה, ממש, שנייה אחת אחרי שאת יוצאת מפגיעה, תספרי לנו מה גורם לך דבר ראשון לרוץ לתוך ביתו של שר התורה הגדול הדור. טוב, היה לי הריון סיכון, אמרו לי שאני ילד ילד קטן, אני מגיעה לחדר לידה, חדר לידה מודיעים לי שהילד שלי עם מישהי פולטת שם, אחת המילדות פולטת שהילד שלי עם תסמונת, אני חוטפת את שוק חיי, לא מאמינה, עוברת תהליך קצת לא פשוט מיד אחרי הלידה, ברחתי מהבית חולים מאוד מהר, הגעתי לרבנית קניאבסקי, אני רוצה לדעת מה לעשות. פשוט מודיעים לי בבית חולים שהילד לא אמור לשרוד. אין סיכוי שהוא יוצא מהבית חולים, אין סיכוי שהוא יוצא מהפגיעה, אל תקשרי לה, אל תטפלי בו, אל תעשי לו כלום. לא ידעת את זה לפני זה, זאת אומרת? כלום, כלום. אמרו לי שאני ילד זה משהו שעכשיו ממש קרה, רגע, התינוק מגיע ואת מבינה את זה באותו רגע ממש? נכון. בלי שום התראה? בלי שום התראה. מודיעים לי שאני ילד רק ילד קטן, היה בעיה בהתפתחות, לא הכינו אותי לשום תסמונת, שום בעיה, שום דבר, לא הייתי מוכנה לזה. אני מגיעה לחדר לידה, בחדר לידה מאחת המילדות פולטת, הילד לא בסדר, כי הוא היה נראה מאוד מזעזע, הוא היה נראה בהגדרות שלי כקוף. אנחנו רואים את התמונות על המסך עכשיו. הוא היה נראה זוועת עולם, אני פשוט בכיתי בלי סוף. לא רצו להגיד לי מיד אחרי הלידה, למחרת על הבוקר הרגשתי לא טוב, רצתי לראות אותו, וראיתי דבר מזעזע, ילד מקובץ, כל הורידים, כל הגוף שקוף, רואים הכל, עד כדי כך שבעלי שאל, מי צייר על הילד עם עט? אני מסבירה לו שזה הורידים, ורצתי ל... כן. איזה ילד זה היה? איזה מספר? השני שלי. השני שלכם. ולפניו היה לי הפלה בחודש חמישי, טראומטית, וזה היה ממש קשה, כי זה היה אחד אחרי השני, ואז אנחנו מגיעים, אני בוכה, אני הולכת לצד, מתקשרת לבעלי וצורחת ובוכה שהילד נראה כמו קוף, ואני בוכה לאמא שלי, ואני אומרת לה, אמא, אין מצב, מה זה הדבר הזה? נולד לי מפלצת בבית, כאילו, איך מגדלים כזה דבר? אני ילדה צעירה, סך הכל בת 22, לא היה קל, ממש לא היה לי קל. ואז אמרתי, ואלי שאני מסוגלת להישאר בבית חולים, לא נגעתי בילד בכלל, אמרו לי, אל תקשרי אליו. אני מגיעה לרבנית, איך שאני יוצאת מהבית חולים, אני הולכת לרבנית, אני פורצת בבכי, בוכה, בוכה. היא מחבקת אותי כזה חיבוק, שתקשיבו, אין כזה דבר. היא מחבקת אותי כל כך חזק, אומרת לי, אל תדאגי, תרגי, בואי תספרי, תסבירי לי מה קרה. אני מספרת לה שנולד ילד שנראה כמו מפלצת, ונראה מפחיד. הרופאים אומרים שהילד לא יחיה. מה אני אמורה עכשיו לעשות? היא אומרת לי, תקשיבי, קודם כל תירגעי, נותנת לי לשתות מהיין של המסכתות של הרב, היא אומרת לי, תפלל לי, תשבי על הכיסא של הסטייפלר, ואת תראי מה יהיה לך ישועות. תביאי את הילד מיד אחרי הפגיעה אליי לבית, ואני רוצה את הילד. אנחנו מסיימים את התהליך של הבתי חולים, כל הפגיעה, הרופאים אומרים לי, תקשיבי, הילד יהיה לו מלא בעיות, אני אומרת להם, קיבלתי ברכה מרבנים, גם הלכנו לעוד רבנים, לבקש כל הזמן רק ברכות, כי זה ילד של ניסים שצריך לקבל הרבה הרבה ניסים. אני מגיעה עם הילד אחרי הפגיעה אליה, זה דבר ראשון שאני עושה. אני באה, אני אומרת לה, בשעות בכלל לא הגיוניות של בוקר, וואי. אני אומרת לה, הרבנית, הנה זה הילד שאמרת לי להביא לך, הבאתי לך אותו. היא מסתכלת עליו, היא אומרת לי, חכי שנייה, אני עושה משהו קצת שאני לא אוהבת לעשות, להפריע לרב באמצע, אבל אני הולכת לעשות את זה. לוקחת את הילד, נכנסת לתוך החדר שהרב לומד, וואו. ואומרת לו, מביאה לו אותו כנראה, לא יודעת מה, ישבו שם עוד שלושה גדולים שישבו ללמוד איתו חברותה, אחד מהם נדעת שזה היה הרב שטיימן, ולא זוכרת מי, היא יוצאת אחרי 5 דקות, היא מביאה לי אותו, היא אומרת, תקשיבי, אני אומרת לך, עכשיו 4 גדולים בירכו אותו, את תראי עכשיו ניסים ונפלאות עם הילד הזה, הילד הזה הולך לשרוד. אין מה שהרופאים אומרים, הם לא אלוקים והם לא מכתיבים חיים והם לא עושים נכון, כלום. נכון. אנחנו מגיעים עם הילד הביתה, אנחנו עוברים תקופות, תקשיבו, משוגעות, עליות, מורדות, רופאים אומרים לי, תעזבי, תעזבי, מבחינה ספרותית, הילד לא אמור להגיע לגיל 5, בכלל לא. אין סיכוי לתסמונת הזאת לעבור את גיל 5, אבל אני רוצה להגיד שבזכות כל הברכות של הרב, הרבנית, אני רצה, כל הזמן רצתי, כל עוד הרבנית הייתה בחיים, רצנו המון עם הילד.
קיבלנו מלא ברכות, ואני רוצה להגיד שהיום הילד שלי, ברוך השם, בן 19, וזה משהו שמבחינתי... איזה דבר, איזה... אין מיליאר. כזה דבר. ותדעו לכם רק שגם כשבאותו יום שהוא נפטר, בבוקר הילד הזה קם עם חום. וואו. אחרי זה זה נעלם, אבל זה מה שהיה. כן. תראו איזה גב, תראו איזה גב היה לנו, שכזה גדול דור, כזה צדיק, לוקח על עצמו, בא ואומר וגוזר ומקיים, וזה עוד לא הסוף. זה כל כך מרגש, אם אתם הייתם מבינים את המשמעות של ברכה, כשהוא אומר והוא גוזר ומקיים, וזה לא הסוף, תספרי לצופות את ההמשך, שמה שקורה שוב פעם, ואת לוקחת על עצמך צער של העולם, בנות יקרות, מי שנמצאת בבית, קבלות, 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 תתקשרו, תצלצלו, תרימו טלפון, לא רימו טלפון, סליחה, רק לשלוח הודעת וואטסאפ, אפשר אחר כך גם לקבל מהרבנית ברכה, מחר, כל מי שרוצה, שתגיד קבלה קטנה, שככה עכשיו להגיד תודה לכל מי שזכתה אי פעם, וגם מי שעוד לא זכתה, כמו שאמר לנו הבחור בבית העלמין, מי שלא זכה, צדיקים במותם, נקראים חיים, זה ההזדמנות שלכם, הוא עדיין נמצא כאן איתנו ברגעים האלה. תשלחו הודעת וואטסאפ, 052-955-1624, ממש במשפט, את הקבלה, ואפילו שמות לברכה. הרבנית מחר תברך, בעזרת השם, את כל הבנות שביקשו, גם לקבל עצמם קבלה, וגם בסייעתא דשמיא לעילוי נשמת הצדיק. שרה, יש המשך לסיפור. כן, כן, יש המשך מדהים. יש לי המשך לסיפור. כשהילד הזה היה בן שנה וחודשיים, נכנסתי להיריון נוסף. עברתי תהליך פשוט מאוד לא קל עם אותו היריון. היה לי היפרדות שלי בתחילת הריון. Mm-hmm. חודש שמיני, שולחים אותי לבית חולים, יש בעיה בהתפתחות, רוב הסיכויים, תסמונת נוספת. לכי תתמודד עם עוד תסמונת. הרופאים אומרים לי, אנחנו מציעים לך ללכת להפיל. אין סיכוי שאת הולכת לשרוד עם שתי ילדים עם תסמונת. אני אומרת להם, יש לי אחד בבית, אני יודעת מי הוא, אני יודעת מה הוא, אני יודעת עם מה התמודדתי. אני לא מפילה, אין סיכוי. אבל את יודעת... מה נותן לך את הכוח של האמונה הזו, שרה? אני לא יודעת, אני באמת לא יודעת. את יודעת, את נמצאת במקום הזה שבדיוק אנחנו תסכים בזה המון בעניינים האלה. מחלקת אימא. מחלקת אימא, ואגב שהרב חיים היה מאוד מאוד מקורב ומחובר עם מחלקת אימא, זאת אומרת, הכל על פיו של רב חיים, הוא כל כך ברך, ומה נותן לך את הכוח? תקשיבי, תסמונת אחת, זה... לא יודעת. שם, תשמעי, קודם כל, שיש לך תמיכה של רב, תמיכה של רבנים שמברכים אותך לכל אורך הדרך. מרגישה את זה. משהו שאנחנו, תקשיבי, אדם נכנס לזה ניסיון מסוים, הוא חושב שהוא לא יצליח להתמודד איתו, והוא מתחיל לפקוט, והוא אומר, הרבה נשים אומרות בהריונות שלהם, אני מפילה, לא יכולה להתמודד, אבל זה לא נכון. תדעי לך, זה בכלל לא נכון. אני עוברת את הלד, את עוברת לידה, ואלוקים נותן לך עוצמות וכוחות, ומשהו שאנחנו לא יכולים להבין את זה, זה משהו שבפנים, בתוך האישה. קודם כל, הוא עוזר לך לגלות דברים שאנחנו, מתוכנו, משהו שאנחנו בכלל לא מכירים, אני בחיים לא אמרתי שזה אני. כן. אני הייתי הילדה הכי פשוטה בכיתה, הכי לא פופולרית, לא ילדה חרוצה, לא הייתי כאילו משהו שיקירו, תבין. חשבת על תיק כזה גדול. לא, כאילו, ממש לא, אבל אהבתי את הילדים שלי, אני אוהבת ילדים, אני כאילו נולדתי, לפני שהתחתני אמרתי אמא שלי, אני רוצה עשרים, מאה ילדים מצידי, לא מעניין אותי. אמרתי, קודם כל, תלדי את הראשון. אבל כן, אני אוהבת ילדים, אני אוהבת אותם, תקשיבי, זה משהו שאולי לא כל אחד יכול להבין אותי, אבל אני אוהבת ילדים, לא משנה מה עברתי בהריונות שלי. עברתי באמת, כל ילד במתנה. חמישה ילדים. שיהיו בריאים. איך מסתיים כל העניין שאת הולכת? אז אני מגיעה לבית חולים. עושים לי שטיפות מוח, לא משנה שכל האחיות אומרות לי, תקשיבי, שרה, איך את הולכת לגדל עוד ילד נכה? אמרתי להם, תקשיבו, אני אגיד לכם מה, אני מכירה את הילד הגדול, ודבר נוסף, מי אמר שיש לי ילד נכה? מי הם הרופאים שיקבעו שיש לי עוד ילד עם תסמונת? אלוקים נתן לי אחד, מי אמר שהוא ייתן לי עוד אחד? ואז אני נכנס לגנטיקאית, הגנטיקאית מתחילה לעשות שטיפות מוח, יש לי איזה פגישות איתה, פגישה ראשונה, שנייה, בפגישה השנייה אני אומרת לה, תקשיבי, בואי נעשה הסכם. אני הולכת לדבר עם רב, שזה היה רב חיים, והלכנו לשאול שם. אני הולכת לשאול, אם הוא יגיד לי להפיל, אני אפיל, אם הוא יגיד לי לא, לא. אבל בוא נעשה הסכם, אם אני יולדת ילד עם תסמונת, קחי סכין, תרצחי אותו, הרי מה זה משנה אם זה בתוך הבטן או בחוץ, אני מרגישה תנועות, אני רואה את הילד זז, נכון. מה את רוצה לעשות עם הילד הזה? אמרתי לה, ואם לא, בואי, אחר כך תבואי לרב הזה, יושא לי, אני אשלח אלייך אנשים לרב הזה, אמרתי לה, תזכרי, טוב, לא משנה, אז בי שאחר כך לא נפגשנו בכלל כן. בקטע הזה.
הגעתי לרב חיים בלילה. תקשיבי, הרבנית קיבלה אותי בשעות לא שגרתיות. באתי אליה עם בטן ענקית, עם הילד עם התסמונת שלפניו, ואני בוכה, אחותי עזרה לי. יצאתי מהבית חולים, אני באה אליה, אני בוכה, מספרת לה מה... תרגי, תרגי, הכל יהיה בסדר, אל תדאגי. נתת לי לשתות מהיין, תברכי הגפן, אני רוצה לענות אמן. ין הסיומים של שר התורה. תקשיבי. שהיא מאוד החזיקה ממנו. זה חבל על הזמן, זה באמת, אבל אני רוצה להגיד לך שהדברים האלה היו מדהימים. פשוט מדהימים. אני יושבת על הכיסא של הסטייפר, כל עשר פרקי תהילים, היא נכנסת לרב חיים, היא אומרת לי, הכל בסדר, ההיריון תקין. אני חוזרת לגנטיקאית, כי אני חייבת כוחות, את חייבת עוצמות להגיד לגנטיקאית. כן. אמרתי לה, תקשיבי, הרב הבטיח שהכל בסדר, אני לא מפילה. פה הסתיים הסיפור. יומיים אחרי זה, אני הולכת לאולטרסאונד, הרופא אומר לי, תקשיבי, אני חותם לך, חותם לך, תסמונת בטוח. אמרתי לו, אתה יודע מה, בוא נעשה הסכם, נתראה אחרי הלידה. אני מגיעה לחדר, חברים אותי למוניטור, מתחילים מעטות בדופק, 1, 2, 3, נכנסת לחדר לידה, מכניסים אותי מהר לחדר לידה, תהליך של לידה, מגיעה לפתיחה של 5, אין דופק. מה עכשיו אני הולכת ללדת, אלוקים, מריצים אותי לניתוח חירום. כל הדרך אני אומרת, אלוקים, רב חיים מבטיח לי, הכל בסדר, הכל ילד בריא, זה, אני מגיעה לחדר לידה אחרי הניתוח, עומדת לידי מילדת, הילדה הבריאה ושלמה. יו, יו. כן, כן, פשוט לא להאמין. את יודעת איזה לילה עברתי באותו לילה? לא היה לילה, לא היה שינה. אני מתעוררת, אני אומרת, הילדה בריאה? הילדה בריאה, אני לא מאמינה, השם, אני לא מאמינה, ילדה בריאה זה חלום. יו. ילדה בריאה, הנה, אתם רואים, את יודעת מה? אבל היה לי לחדר, עלייה לרגל, כולם עלו לרגל, אנשים חילונים, זה לא האמינו. אמרתי, אתם רואים, זה ברכה של צדיק. זו החתימה האמיתית, לא הרופאים שחותמים ולא הגנטיקאים. את מודעת אימא, מחלקת אימא מהלכת, על כל הפעילות ועל כל הפעמים שחיים אמר להם, יחיה, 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 והלך כנגד כל החתימות וכנגד כל הדברים. פה בהידברות ראו דברים מעל הטבע כל כך הרבה פעמים, וזה פשוט מדהים שאת מספר, זה מרגש. שרה, תקשיבי, איזה סיפור, ואת יודעת מה נאמר על זה, אומרים חזל, אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות. יש שני סוגים של צדיקים, יש אנשי אמונה, אנשים שעובדים את השם, לומדים תורה, ממלאים את עצמם, ויש גיבורים לעמוד בפרץ. גיבורים זה כמו רב חיים, שלא רק שהוא לא רק דואג לעצמו, אלא כל הזמן בשביל עם ישראל, כל הזמן לשמוע את עם ישראל, כל הזמן לעזור, להגיד את המילה הנכונה, להקדיש את הזמן. גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, הם פשוט דוחים את הגזרות, גם גזרה שכביכול, זהו, אנחנו חותמים, חותמים. צריך להבין, זה כוח גדול של תורה, מפני שהצדיק הזה לא היה רק לעצמו, אלא הוא היה בשביל עם ישראל, למען כולם, ואנחנו עכשיו צריכים לקחת את הכוח הזה, באמת של רב חיים, שעשה כל כך הרבה למען עם ישראל, אנחנו צריכים להחזיר לו, לא בשבילו, בשבילנו, כי כמו שאמרתי לכם בהתחלה, רב חיים כבר נמצא בגן עדן, כבר נמצא עם הצדיקים, אנחנו לא צריכים להרבות הזכויות, כל המשדר קבלות הזה, לא, זה לא בשביל עכשיו להרבות זכויות, לעילוי נשמתו, זה לא המטרה. אנחנו היתומים, אנחנו מרבים זכויות לעצמנו, אנחנו דואגים לנו. ולכן עכשיו, כל מי שרוצה לזכות באמת לישועות, ורוצה באמת לקחת ולחטוף מהזמן הגדול הזה, זה הזמן שלכם עכשיו לשלוח הודעת וואטסאפ למספר שמופיע על המסך, הודעה עם קבלה שלכם, קבלה שאולי היא קטנה, אבל היא כוכב גדול, עם שמות לברכה, ואנחנו מחר בעזרת השם, בשידור חי, מבית האישה השונמית, נברך את כל המקבלים קבלות, את כולכם נברך בעזרת השם לישועות, ונזכיר את השמות שלכם בעזרת השם יתברך, מהמקום המיוחד, בית האישה השונמית בכפר סולם, שרב חיים היה שולח לשם יהודים, לכו שם ותתפללו. תודה רבה רבה לך, שרה. שרה ריגשת. תודה רבה, ריגשת אותנו מאוד. המון תודה רבה שבאת אלינו כאן לספר את הסיפור המדהים. ועכשיו קצת ככה, בשביל שהנפש תוכל לאסף מחדש, אלי הרצליך בשירו המלאך. הזוכה, הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין האנשים ונדמה
כבן אדם, ואומנם האיש הזוכה, הזוכה לידיעת התורה, הוא הולך בין אנשים ונדמה כבן אדם. תודה רבה לשיר המרגש הזה, המלאך של אלי הרצליך. כל פעם שאני שומעת אותו יחד עם הילדים שלי, כל פעם קבע, הברז נפתח, כי באמת גדולי דור בשבילנו הם מלאכים, הם מלאכים ששומרים עלינו, וכמו שאמרה יפה הרבנית חגית שירה, אנחנו באמת עכשיו עושים יותר למען עצמנו, כדי להתברך בהמשך הברכות שלהם, צדיקים במותם נקראים חיים, ואנחנו רוצים קצת ממעיין החיים הזה, שעוד יש כאן, עוד עופף אותנו, בסיום שבוע השבעה הזה, של שר התורה רב חיים קניאבסקי. כל מי שנמצאת בבית יכולה לשלוח עכשיו הודעת וואטסאפ, פשוטה, עם משפט של קבלה שהיא מקבלת על עצמה, 052-955-1624, 052-955-1624, זה המספר שיכול לאפשר לכם גם לקבל קבלה קטנה
ולו כל דבר שאתן מרגישות בבית שאתן מסוגלות ויכולות לקבל על עצמכן, וכמובן גם לשלוח שמות, כדי שמחר יברכו אתכן בעזרת השם ובסייעתא דשמיא, גם לסיוע בקבלה וגם לסיוע בהמשך, שישפיע עליכם שפע. אנחנו ממש מתרגשים כאן ממשדר שכזה. אני יכולה להגיד לכן ששמעתי סיפור מאוד מיוחד היום בבוקר מהרב ישראל גליס, שהוא איש ירושלים, יקיר ירושלים, שהוא סיפר גם על חתן שלו שנכנס לרב חיים, כמו כולם, רוצה ברכה, כשהוא פותח ככה בית ספר, תלמוד תורה, אז הוא אמר לו, 12 בנים, 12 בנות, בועה, בועה. מסתכל עליו, הוא אומר, אבל כבר יש לי ילדים, יש לי בנים, אני כבר סיימתי. הוא אומר לו, 12 ו-12, בועה, בועה. כשהוא נפטר, ממש לפני שבוע, 12 כיתות של בנים, 12 כיתות של בנות. וואו. אני אומרת את זה בהתרגשות, כי כל כך הרבה דברים אפשר ללמוד מרב חיים על, על התורה הענקית הזאת שהלכה מאיתנו. אז בעזרת השם, תמשיכו לשלוח הודעת וואטסאפ פשוטה, לא להתקשר לטלפון שמופיע על המרקע, ונגיד עכשיו שלום וברכה לאורחת שלנו, סיפור מיוחד גם, הדס. שלום. שלום וברכה, רג'יניאנו, איזה, ברוך השם, הצלחתי לקבל להגיד את זה נכון. רג'יניאנו, אלישה, כן. אלישה, בואי תספרי לנו, איך את הגעת לקבל בעצם גם את, את הברכה, אבל בעצם גם את ההוראה שרב חיים קניבסקי נתן לך ולבן בן זוגך? כן, אז ככה, היינו כבר אחרי האירוסין, והתכוונו להתחתן, וזה ככה כמה חודשים לפני החתונה. בן דוד שלי מאוד מקורב לרב קניבסקי, והוא הלך אליו לבקש ברכה בשבילנו לנישואים, והרב איכשהו שמע את השמות, הוא פשוט בא ואמר לנו, עשה תנועה של ביטול כזאת עם היד, ואמר, משיגנה, משיגנה, כאילו משוגע. ובאותו יום כאילו אמא שלי סיפרה לי את זה וזה, ואני אמרתי, מה זאת אומרת משוגע וזה? אנחנו לא הבנו כל כך מה הרב התכוון. עכשיו שהוא התכוון לאותו בחור, כאילו לבחור שלי, ולא הבנתי מה, לא הבנתי מה, כאילו מה, אנחנו אמורים עכשיו להיפרד וזהו, כאילו, ואם הרב אומר תנועה של ביטול וזה, אז חשבנו שבאמת צריכים להיפרד. אז באמת ככה דיברתי איתו וזה, והתכוונו שאנחנו הולכים להיפרד, הלכנו על זה, לכל הדבר, באמת התכוונו להיפרד. אמרנו ממש ככה שיחות אחרונות וזה, בביטול מוחלט, זאת אומרת, באמונת חכמים, את יודעת, רב חיים קניבסקי אמר, זה פשוט. אמרתי, הוא רואה דברים שאנחנו לא רואים. אם הוא אמר לנו, אם הוא אומר לי להיפרד, אז אנחנו נפרדים. אז אין פה בכלל מה לזה. ובאותו יום כבר אמרנו, אנחנו נעשה את השיחה האחרונה, וזהו, לא מדברים יותר. ואני עבדתי אז כקופאית בבני ברק, והיה את הרגע שיצאתי בהפסקה, הייתי מאוד מאוד כזה עם לב כבד וזה, וגם בדיוק דיברתי איתו בטלפון, כזה ניסינו לחזק אחד את השנייה וזה. אבל איך עושים כזה דבר? אתם בעצם כבר בתהליך, וכבר קשורים אחד לשני. זה היה מאוד מאוד בום כזה, שחטפתי באותו רגע, אבל אמרתי, אם זה הרב, הוא יודע מה הוא אומר, ואני... איזה אמונת חכמים יש לך. ברוך השם, תודה רבה. זה מההורים שלי. איזה יופי. ובאמת, אמרנו טוב, דיברנו וזה, אנחנו מחזקים ככה אחד את השנייה, ואנחנו אומרים כאילו, הכל יהיה בסדר. איך הוא קיבל את הבחור? היה לו מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, ותראה, כשאני קיבלתי את זה קשה בהתחלה, אז הוא חיזק אותי, ואחר כך כאילו הוא קיבל את זה יותר קשה, אז אני חיזקתי אותו, וכאילו, ואמרנו, בסדר, זה מה שהרב אומר, וזה מה שהוחלט. כן. בדיוק. וזהו, ואמרנו באמת נפרדים. באמת אמרתי לו, ופתאום אני רואה כזאת אישה מבוגרת הולכת כזה ברחוב עם שתי עגלות, לוקחת עגלה, חוזרת, לוקחת עוד עגלה, ככה כאילו הולכת חוזרת, מבוגרת, מבוגרת, כזאת כפופה אפילו. באתי, אמרתי לה, רגע, אני אחזור אליך, והלכתי לעזור לה. אמרתי, אתה צריכה עזרה? אמרתי לי, כן, אני צריכה עזרה. ובאתי, לקחתי לה אחת העגלות, ואני הולכת איתה, הולכת, הולכת איתה, ואז היא אומרת לי, ואנחנו לא מדברות בינינו, ואז פתאום הסתכלת עליי, היא אומרת לי, אל תדאגי, תתחתני עוד השנה. אמרתי לה, אמרתי לה, איזה קטע שאת אומרת את זה, אני בדיוק באתי להגיד לה כזה, ספר את הסיפור לרב חיים. כן. ואז היא אומרת לי, כאילו, אל תדברי. אל תדאגי, את התחתני עוד השנה, ככה היא אמרה לי. חזרה על זה. אל תדברי, אמרה לך? אל תדאגי, כן, אל תדאגי, ולא נתן לדבר. ואז הבאתי אותה לבית, כאילו הבאתי אותה לבית וזה, עם העגלה. ואז מאותו רגע היא אומרת לי, אני גם יתומה וגם אלמנה, ואת כאילו, מברכה אותי שאני אתחתן השנה. ואז באמת, ברוך השם, אמרתי, קיבלתי על עצמי את זה, היה לי הקלה כאילו גדולה בלב, ובאמת חזרנו וזה, ובאותו לילה כבר הפסקנו לדבר. הפסקנו לדבר, ולמחרת בבוקר אליהו, כרגע קוראים לו אליהו, הוא התקשר אליי, הוא אומר לי, איך מתאים לך השם הדס? מתאים לך השם הדס? כאילו, מה הם קוראו לך הדס? אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, הלכתי לרב חיים בבוקר, והוא אמר, תשנו רק את השמות. כאילו, הוא מאלון לאליהו, ואני מאדר להדס. אז באמת אמרתי, וואו, כאילו,
באמת, ומשהו קצת לא הרגיש לי, וזה, אמא שלי באמת גם לא הרגישה אם זה טוב, הלכה, שאלה את השמש, שאלה אותה וזה, ואז הוא אומר לה, הרב חיים הזדעזע מעצם ה... כי הרי לכל בן אדם שניתן עליו שם, אז יורד שפע מסוים, וברגע שהשם לא מתאים לבן אדם, אז זה חוסם את, את השפע. ובאמת, הרב חיים הזדעזע מזה שהשם אלון כל כך לא התאים לו כאילו לשפע, וכנראה בגלל זה זה היה זעזוע שהוא קיבל, והוא רצה להחליף שמות, אבל זה לא באמת בקטע של ביטול לבטל את החתונה. על זה הוא אמר את המשיגנה משיגנה. כן. זה היה הקשר. הוא כל כך הזדעזע שהשמות לפעמים לא כל כך מתאימים. הולכת לחבר את האישה סקנה. אני חושבת שזה איכשהו, זה משהו שהוא לא טבעי. האישה, איך שהייתה נראית, ההליכה, אז אני חושבת שאיכשהו היה פה משהו עם הרב קניבסקי, אני לא יודעת אם להגיד שהם דיברו, לא יודעת. ולא סתם שהוא גם קרא לו בסוף אליהו, כמו אליהו הנביא. כן, הוא קרא לו אליהו. אליהו, את אומרת. והוא לי קרא הדס. אני מאוד, כנראה הוא הבין שיהיה לי קשה מאוד לשנות השם, רק עוד אחת, זה גם היה לי קשה מאוד. אני מאוד מזדהה איתך, אני אשתקד, אני אומרת, אבל זה לא באמת אשתקד, זה ממש בראש חודש אלול, החלפתי מאוריאן לאורה, אורה עסקה, וזה עד היום נורא קשה לכולם, אורה. כן, שאורה, לא, אנחנו קיבלנו את זה באהבה, אבל זה קשם, זה בטח לקח לך גם זמן להתחבר לזה, אבל את יודעת שאת מתחברת לשם, ואת מתחברת לנישואים, את מתחברת לזיווג שרצית, גם הוא, זה בריאה חדשה ממש, בדיוק, זה גם מה שאמרנו, שאנחנו כל כך כאילו לוקחים את זה, אנחנו התכוונו להיפרד, ברור ששם זה כלום לעומת זה שרצינו לא להיפרד, ואני הייתי כל כך מדוחדכת כאילו באותה תקופה וזה, ואחרי שהרב, אני חשבתי בהתחלה שהוא התכוון להיפרד, ואני לא יודעת איך אמרת, לחבר את זה עם האישה, לחבר את זה עם זה, אני לא יודעת איך לחבר, אבל היה לי פה הרגשה, שמשהו פה, כאילו הרב חיים ניסה להתמיד אותנו באיזשהו ניסיון, כאילו בהתחלה הוא לא הסביר את עצמו, שהוא אמר איזה משהו, ואנחנו כל כך הזדעזענו מהביטול שהוא עשה, מהזה, ולא ידענו איך לפרש את זה. אני רוצה את המסר שלך לעם ישראל. תקשיבי, לא תמיד קל לקבל מה שצדיק אומר. נכון. לא תמיד קל להתבטל ולהוריד את הראש. שעקב, זה אחד הדברים הכי גדולים של עם ישראל, שאנחנו... נעשה ונשמע. מתבטלים וצריכים ככה קצת להוריד את הראש. תני לנו מסר. קודם כל, אני חושבת שהעניין של השמות, מה שהרב חיים מאוד הראה לי, זה העניין של השמות, שכל כך חשוב להביא לילד או לילדה את השם המתאים לה. כאילו, לא סתם לתת שם על איזה משהו לא ברור, וזה כאילו באמת ללכת לרב, לשאול, להתייעץ, לנסות להביא שם, כי כל ילד וכל ילדה יש להם שפע שאמור לרדת נכון, אליהם. נכון. ואם הרב חיים כל כך הזדעזע משם, שאני לא יודעת אם הוא שם יכול להיות טוב למישהו אחר, אבל כן, ספציפית לאותו כן, בן אדם, כן. השם כנראה חסם איזה שפע מסוים. ואם הרב כל כך הזדעזע, אז אני יכולה להבין בדעתי הזה, שהרב באמת רואה את זה לדבר כאילו מטורף. תודה רבה רבה לך שבאת אלינו לשתף בסיפור, גם באומץ שצריך בשביל להתבטל ככה לאמונת חכמים. ישר כוח מגיע גם לך וגם ברוך השם לחתן, שהיום אתם כבר נשואים ברוך השם. כן, יאו. אתם נשואים כבר? שנתיים עם ילדה ברוך השם. ברוך השם, הנה. השפע, השפע גם המשיך ברוך השם, שהברכה של הרב רב חיים קניבסקי תמשיך להשפיע עליכם שפע כל ימיכם, אמן כן יהי רצון. וגם עליכם, כל הצופים בבית, שבעזרת השם השפע הזה, אנחנו רוצים שגם אתם תזכו להמשיך להתברך, שימליץ עלינו יושר. וכמו שאתם אומרים, שאנחנו נזכה גם להשריש את זה כאן בתוכנו. יש רב שהיה בשנת אבל על אמו, והוא שאל את רב חיים קניבסקי, מה הוא יכול לקבל על עצמו במעט זמן הזה להוסיף עוד לעילוי נשמתה, שרב חיים כל כך היה דוגל ודבק בעניין מצוות כיבוד הורים. אז הוא אמר לו, אתה מתפלל מול העמוד, בשנה הזאת, בוקר, צהריים וערב. אז במעט זמן שנשאר לך את חזרת השץ, תוסיף משניות. Mm-hmm. מידת הזריזות של רב חיים הוכיחה שהוא סיים את כל המשניות בשנה הזאת. זה המעט שאפשר עוד לחטוף. עכשיו, אל תפספסו את ההזדמנות הזאת. היא כל אחת שתקבל על עצמה משהו קטן, תשלח הודעת וואטסאפ לטלפון שמופיע על המרכה כל הזמן. המוקדים שלנו פתוחים כל הזמן בשביל לקבל את הקבלות שלכן. וגם בקשות לתפילה, שמות, אפשר להוסיף במשפט את הקבלה, כל דבר, בין אדם לחברו, משהו עכשיו לקראת חג הפסח, חיוך שאפשר להוסיף לשכנה בדרך. זה דברים קטנים, אבל הם הרי גורל והם מוסיפים חיים. 052-955-1624, לא לצלצל, רק לשלוח הודעת וואטסאפ, והמוקדים שלנו פתוחים כל הזמן. מוסיקה. אנחנו עכשיו נשמע קצת מוזיקה, כן, שירים. Thank you.
אותי מכל החסדים ומכל האמת שעשית את עבדך. קטונתי מכל החסדים. אז אנחנו במשדר מיוחד, קבלות, קבלות, בשבילנו, זכויות לעצמנו בעזרת השם, לקחת כוחות משר התורה, והאמת שתמיד נשים אומרות לי, חגית שירה, קבלות זה יותר מדי, זה מפחיד אותי, ואם אני לא יעמוד בזה, ולכן לא להיבעל, לקחת משהו פיצי, קטנצ'יק, ועוד יותר קטן, וכמה שיותר קטן, ומהקטן הזה לחתוך לעוד יותר קטן, העיקר משהו שבעזרת השם תוכלו לעמוד בו. ככה אנחנו לא נקום מהשבעה בלי שום דבר, אנחנו לוקחים איתנו בעזרת השם כוחות. אז מה שאני ממליצה עכשיו, בעזרת השם, לשלוח הודעת וואטסאפ למספר שמופיע על המסך, 052-955-1624, אתם שולחים את הקבלה שלכם, וגם שמות לברכה, ובעזרת השם, אתם זוכים ביום הגדול הזה לקום עם משהו, לקחת אתכם מתנות גדולות, לחטוף כביכול מהכוחות, מהאוצרות של רב חיים קניאבסקי, וגם בעזרת השם מחר, לזכות להתברך מבית האישה השונמית בכפר סולם, מקום שהוא מסוגל מאוד לישועות, לפקידת הקרות, שם בעזרת השם יובר שידור חיים, סיפורים מרגשים ומרתקים, מקום ששר התורה ישולח לשם, בעזרת השם להיפקד ולזכות לישועות. אז אנחנו מחכים להודעות שלכם, בואו נמלא את העולם החסר שלנו בזכויות גדולות, ונמצאת איתנו כאן הודיה, אורחת חדשה וחשובה. מה שלומך הודיה? ברוך השם. יופי, אז גם את ברוך השם זכית ככה, איזשהו סיפור ככה מיוחד משר התורה, ספרי לנו. כן. לפני 3.5 שנים הייתי בהיריון, ובשבוע 15 הלכתי לבדיקה שגרתית,
ואמרו לי שיש, הבטן של העובר מלאה מים, כשלחו אותי לבדיקות, שאלנו מה מותר, מה אסור, ואז אמרו שזה איזשהו מום מאוד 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 קשה, שעשוי להיות לתינוק, והייתי כאן בקשר עם מחלקת אימא, עם קלינה במחלקת אימא. של קלינה שוורץ, מנהלת מחלקת אימא. כן, ואת זה לא אמרתי, הרופא אמר לנו, קודם כל, הדבר ראשון שהוא המליץ זה על הפסקת הריון. הוא אמר פשוט להפסיק את ההריון, כי המום הוא ממש קשה ומשמעותי. ורצו לעשות, ואני כמובן סירבתי, כמובן אמרתי שאנחנו דברים כאלה לא עושים. דרך ההצעה, כמובן כל הזמן היינו בקשר עם קלינה שאמרה לנו מה לעשות, והיא המליצה לנו לדבר עם הרב קניבסקי. ובגלל שאמרתי להם שאני לא רוצה לעשות הפלה, אז אמרו לי, טוב, אנחנו לפחות נעשה לעשות כל מיני טיפולים, לפחות לנסות להציל מה שאפשר, גם זה לא מבטיחים, אבל לפחות מה שאפשר. והיינו בתל השומר בטיפולים, לא בטיפולים, במעקב הריון, ואז הרופא המליץ על איזשהו טיפול שהוא חושב שיכול אולי לעזור, אבל זה מסכן, זה גם יכול מאוד מאוד, מאוד לסכן את העובר. אמרנו שאנחנו לא עושים שום צעד בלי לשאול את רב חיים קניבסקי אם לעשות את זה או לא. בסוגריים אני מספרת שאמרה לי מישהי שעובדת שם, שהיא קרובת משפחה, אמרה לי שבגלל שהתסמונת הזאת היא כל כך נדירה, אז מבחינתם זה היה סוג של להתנסות עליי בטיפול הזה שהם רצו לעשות. כמה כוחות זה בתור רגע. ממש, זאת אומרת, הם מבחינתם רצו מאוד מאוד לעשות את הטיפול הזה. אז הם בהתאם גם, הם גם לחצו וגם דרשו ורצו, וזה בטח השפיע עליכם מעט. מאוד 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 לחצו וגם מאוד מאוד הפחידו. מאוד מאוד הפחידו. ואני אמרתי, לפני שאני מדברת, אנחנו מדברים עם רב חיים קניבסקי, אנחנו לא עושים שום דבר. ובעלי הגיע אליו, והרב אמר לא לעשות שום דבר, לא לעשות את זה. אז לא לעשות את הטיפול הזה, בגלל הסיכון שיש לעובר. ואז הוא אומר לי, אחד הרופאים שם אומר לי בכזאת חוצפה, אז מה הוא אמר לכם, הקניאבסקי? אוי בבוי. כן, אז הוא אומר לי, תקחי בחשבון, אני מחתים אותך פה שאנחנו אמרנו לך, ש-50% תמותה, 50% תמותה, 100% שהריאות לא יעבדו, 100% שהוא יצטרך כאילו הנשמה, הריאות לא יעבדו, ו-50% שהכליות לא יעבדו. בטל ומבוטל. ככה הוא אמר, כן. ובטוחה שאת לא עושה, אמרתי, זה מה שהרב אמר, ואנחנו לא עושים. והרב גם אמר לו, לא להפסיק, לא להמשיך את מעקב ההיריון. וברוך השם, בחסדי שמיים, נולד ילד מתוק ומדהים ומהמם. וואי. תודה להשם. הנה, נפורש, לפני רואים אותו על המסך. כן, רואים אותו עכשיו על המסך. איזה מתקות, ממש. ילד מדהים, שברוך השם הוא נושם בכוחות עצמו, והוא מתפתח, והוא גדל. כליות קצת עדיין צריכות איזשהו חיזוק, אבל זה דבר שבעזרת השם מסתדר. חי ובריא וגדל ומבריא, ובעזרת השם. זה אפילו לא, מה שיש לו זה אפילו לא שמינית מכל האיומים, כל מה שאמרו לנו שיהיה. כמה חשוב שכל צופה בבית תשמע את זה, תשמע ככה, איך הם חורצים גורלות ופוסקים דברים, וכמה מחלקת אימא בניהול של קלינה שוורץ, כמה מסירות נפש הם עושים, ובזכות רב חיים שהיה גוזר ופוסק ומציל, והוא היה גב בשביל כל אנשים שהיו מצלצלות כאן, ודואגות וחוששות, והיו מקבלות באומץ רב את הפסיקה, מה שהוא אומר, זה חד משמעית ככה יהיה, הוא היה פשוט בעצם מסלק את כל האיומים והפחדים וההפחדות של הרופאים. אגב, כל הכבוד לכם. מחלקת אימא באמת ליוותה לאורך כל הדרך ונתנה לנו המון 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 כוח. ואני רוצה לספר שאחר כך, ברוך השם, כבר ילד בן 3.5, ועכשיו אני אחרי לידה של תינוקת, ברוך השם, ובתחילת ההיריון שלה אמרו לי, קחי בחשבון, אחרי הילד הזה, בגלל ההיריון שלו, אז את בהיריון בסיכון, אמרתי, אני לא עושה שום דבר, אפילו לא בדיקה אחת, לפני שאני שואלת את רב חיים קניבסקי. והרב קניבסקי אמר לנו, לא לעשות אפילו אולטרסאונד אחד. אפילו לא אולטרסאונד שגרתי. ככה, זה לא שאני אומרת שהוא אומר, זה גורף לכולם. זה היה לך, זה לך. זה מה שהוא אמר לי. זה בשבילך. אפילו לא אולטרסאונדים שגרתיים. אז לא עשינו שום דבר, וברוך השם.
וחסדי שמיים, נולדה תינוקת בריאה ושלמה ומתוקה. מסר ממך לעם ישראל עכשיו. קודם כל, שאנחנו מתגעגעים נורא, לא יודעת איך אנחנו נסתדר, לא יודעת איך נסתדר בלי הבהות הזאת של רב חיים, שכל דבר, כל צעד, כל צעד זה היה... גב, גב. ממש. ואמונת חכמים, ללכת אחריהם, ברוך השם, לא אלמן ישראל, ויש עוד המון המון גדולי ישראל, להמשיך ללכת אחריהם בעיניים עצומות, כי זה נותן המון המון כוח. וגם... לא, אני אומרת, לא אמרתי את זה, שכששאלנו את רב חיים קניאבסקי אצל הילד, אז הוא אמר, הרופאים לא יודעים כלום. זה לא, ככה הוא אמר, הרופאים לא יודעים כלום, ולא לעשות את מה שהם אומרים לעשות. הם יכולים לפעמים לחרוץ גורלות ולקטוע חיים בעצם על כלום. אם חס וחלילה הייתי שומעת להם, הייתי מאבדת את הילד המדהים הזה, כן? זה... נכון, אוצר, אוצר. איזה מרגש, איזה יופי. תראו מה זה גדול הדור שלנו, תראו מה זה שר התורה שלנו, תראו מה הקדוש ברוך הוא שתה לנו בדור הזה. רב שמעון בזוהר הקדוש כותב, שמי שבוכה ומוריד דמעות על סילוקן של צדיקים, הקדוש ברוך הוא מחפר לו על עוונותיו, יזכה ויראה זרע ויאריך ימים. ואני רוצה דמעות, אבל לא דמעות שזולגות, אני רוצה כאן בלב משהו שמתגעגע, דמעות שמחברות, דמעות של להידבק בצדיקים, צדיק. זה מה שצריך עכשיו. לא להיכנס לאיזשהו דיקי וייאוש, אלא משהו שמדבק אותי לצדיק. ואת זה אפשר לעשות רק על ידי ההודעות וואטסאפ שלכם. קבלה קטנה, כל יהודי ויהודיה. קבלה פיצית, משהו קטן, שאני קמה מהשבעה הזה עם משהו. אתם שולחים עכשיו הודעת וואטסאפ למספר שמופיע על המסך, 052-955-1624. מקבלים קבלה קטנה, שולחים שמות לברכה וזוכים בעזרת השם לישועות. מחר היא תברך את כל הבנות שלחו עכשיו קבלות בוואטסאפ, במסר. תתני את מסר קטן לצופות בבית, משהו ככה לסיכום רק, איך אין יכולות ככה להתחזק מהסיפור שלך, מהאמונת חכמים, משפט לבנות בבית? קודם כל, כמו שאמרתי, אמונת חכמים ללכת בעיניים עצומות אחרי מה שגדולי ישראל מתווים, ולדעת ולהאמין, ולהיות לגמרי, אנחנו היינו לגמרי רגועים, כשקיבלנו את ההוראה של הרב, פשוט... היית רגועה בתקופה? התפללתי המון, אבל כן, הייתי רגועה, כי ידעתי שיש לנו גב חזק מגדול הדור. הגב הזה שאת מדברת עליו, שתדעי לך, שזה משהו שאני בדיוק, כשאת ככה סיפרת הסיפור, חשבתי, אמרתי לעצמי, אנחנו חייבים להבין את כל המשמעות שהייתה כאן, שבן אדם כזה אדיר, כזה גדול בתורה, בזכות התורה שלו, אומר, והקדוש ברוך הוא שומע, מקשיב, גוזר, מקיים, ממש. צדיק גוזר, ממש, הקדוש ברוך הוא מקיים, אנחנו רוצות עכשיו עוד מכן, בנות בבית, ממש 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 עכשיו, אל תהססו, במקום עוד איזושהי הודעת וואטסאפ לחברה, עוד איזשהו משהו ככה מפולפל ששמעתן, קחו את הטלפון ותקישו את הודעת הוואטסאפ הבאה בטלפון 052-955-1624, 052-955-1624, תכתבו כמה מילים שאתם מקבלות על עצמכן, כל אחת תוסיף, דקה אחת להדלקת נרות, שנייה אחת לפני שהיא רוצה להגיד משהו לחברה שתעצור, שתגיד רגע, אולי אני כאן זולגת ללשון הרע, אולי זה אבק. מישהי פשוט בפשטות להוסיף כמו שרב חיים היה אומר, זכר צדיק קדוש לברכה, תוסיפי עוד סנטימטר, זה קילומטר בצניעות. נכון. ולפעמים גם הדמעות, גם בפנים, גם בלב, הכל ביחד מתנקז בסופו של דבר לשיר הלל אחד גדול של שר התורה הזה שמגיע לו, מגיע לו, כי באמת הוא היה מלאך, מלאך שבא ולקח באמת על עצמו גב. באמת, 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 מגיע לו, מגיע לו את זה. נצפות ביהודה חזן, שנמצא עכשיו בבית העלמין, יהודה חזן מקורביו של גדולי ישראל, בואו נצפה, נרגיש. צופים יקרים, אנחנו במשדר המיוחד הזה, מקבלים קבלות, מתחזקים יחד לזכרו ולעילוי נשמתו של גדול הדור, מרן שר התורה, רבנו חיים קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, ואנחנו רואים פה את הזרם של האנשים, החל משעות לפנות בוקר, ועדיין ממשיכים להגיע, ואם זה כל מהלך, כל ימי השיבה, אנשים שאין אלה שזכו להיות בהלוויה, אין שלא זכרו, אין אלה שזכו להיות בחייו אצלו, וגם כאלה, כמו ששמענו מקודם, שלא זכרו, אבל באים לבוא ולנק מהצדיק ולהתפלל ולהתברך ולבקש גם כאן לאחר פטירתו. ואנחנו כאן עם
יהודי חשוב שהגיע במיוחד מאנגליה, הוא לא זכה להיות בלוויה, הוא הגיע במיוחד מאנגליה להשתתף כאן, להיות כאן ביום השיבה, להתפלל ולהתיר בתפילה כאן סמוך לציונו של הצדיק. ואגב, למרות שהוא כהן, בכל זאת הוא בחר להיות כאן ולעמוד ככה מחוץ לגדר ולהגיע למקום הזה במיוחד מאנגליה. הרב אריה, שלום לך וצהריים טובים. כן, שלום, צהריים טובים. אני כן זכיתי להיות בשיבה, הייתי ביום שישי, כבר הגעתי יום חמישי בלילה, אז ביום שישי הבוקר היה לי תור אצל בשלימה, אבו משאב, יצחוק שור, ואני הייתי הרי בן בית מאוד קרוב אצל הרב, וגם אצל הרבנית. זכינו שהרבנית הייתה מתקשרת אלינו כל ערב יום טב. גם ביום טב האחרון שהיא נפטרה, היא הייתה מתקשרת אלינו, שלחנו לנו מכתבים, והקשר זה הקשר של תירה. קשר של תירה, מאנגליה, נכון? כן, אני כבר גר באנגליה 40 שנה. אני כבר זכיתי אצליו למעלה מ-20 שנה, הייתי אוכל אצלו בליל שבת, בשבת בבוקר, בשעה שלישית, וגם במלווה מלכה. יש לי עשרות סיפורים מופתים שאני אישית זכיתי לראות, ליהנות, להתייעץ. הוא גם היה הנשיא של המוסדות שלנו ביחד עם ברן לייב, שתיהם אז יכול לברוכה, וזה רגע מאוד קשה לעם ישראל, להיות פה לראות. רב חיים. אנחנו שומעים את ההתרגשות, את הבכי, את הצער, שמלווה את כל יהודים מעם ישראל. עדיין הדמעות לא פוסקות מהכאב והחלל הגדול שנותר, ואנחנו דווקא נשמח לשמוע ממך ככה איזה סיפור, איזה מופת, איזה משהו באמת לצופים העיקרים שהם במשדר הזה יושבים ומקבלים קבלות של חיזוק לזכרו ולעילוי נשמתו של מרן שר התורה. אני יכול לספר הסיפור אחד שהרבנית אישית סיפרה לי. אני הייתי אצלה כמה חודשים לפני שנפטרה. ובבוקר הכנסתי לרב חיים, אמרה לי, רב אריה, אני חייבת לספר לך סיפור. אז נכנסנו למטבח הקטן, ושאני והיא נכנסים, אין מקום לסיכה, כפי שאתה יודע, המטבח היה מאוד קטן. אמרה לי, רב חיים, בלילה חלם חלום. באמצע בשתיים וחצי בלילה הוא מתעורר, ואני שואל את רב חיים, מה אתה מתלבש לי באמצע הלילה? אז הוא אומר לי, איפה הלולב שלי? אז המילים שלה, אני לא הייתי מתבטא ככה. היא אמרה לה, אני חשבתי שהוא נהיה גגה. אני לא ידעתי מה זה גגה. אחר כך ביררתי, אמרתי, מה פשט? רב חיים היה לו מנהג לשים את הלולב למעלה בארון, במדף לשרוף את זה בערב פסח בשריפת חמץ. והם הלכו לשם, והם לא מצאו את הלולב. אז הם חיפשו את זה 20 דקות, ורב חיים מצא את זה בפח הזבל בחוץ. אז הוא הוציא את זה, ושם בחזרה בעלה, והלך לישון. אז אני שאלתי אותה, תגידי לי, מי זורק? אומר, יש לי אנשים שרוצים לעזור לי, שלא ידעו את החשיבות. אז כנראה הם עזרו לעזור לנקות הבית, והם זרקו את זה, ולרב חיים היה חלום, שמשהו קרה ללולב שלו, והקדוש ברוך הוא כנראה לא רצה שלצדיק יהיה צער. היה לו חלום, והוא מצא את זה. מחרת בבוקר, היא אמרה לי, היה מגיע האוטו של הפח הזבל. הקדוש ברוך הוא לא רצה שלצדיק יהיה צער. סיפור באמת מעניין, ואנחנו גם לא מדברים... שמעתי את זה ממנה. מהרבנית עצמה, עליה שלום. ואנחנו מדברים פה רק על איזה משהו של מינה ככה, לא משהו של איזה, של מה שנוהגים לשים את הלולב, לשמור אותו בפתח הבית לשמירה, ובערב פסח לשרוף אותו בשריפת חמץ. ועל זה הקדוש ברוך הוא ככה מזמן לו חלום, שהוא בדיוק מתעורר באמצע הלילה, שואל איפה הלולב, וממש ככה בניסי ניסים שלא נשרף הלולב, שלא נלקח הלולב על ידי הרכב שמפנה, הרכב של מפנה את האשפה. פשוט ככה לראות מה זה אדם צדיק שהקדוש ברוך הוא ככה מלווה אותו בכל רגע, וגם לא נותן לו להצטער גם צער בכל דבר וכל עניין. ואתה ככה גם לפני הזה סיפרת לי גם שאתם זוכים ככה גם מאנגליה לשמוע את הידברות, אם כן, זה במסע הלוויה ואם זה לאורך כל הדרך. קודם כל את הרב אלה הוא אמר, אני חושב שטוני עוזר לו הרבה מבחינה כספית, ויש לי, שומע כל שיעור, כל שבוע את השיעור שלו, אז אמיר כהן, אני חייב לה הרבה, אני שומע את כל ה... קורא את הספרים שלו, ושומע את השיעורים שלו, וזה משהו באמת מדהים, באמת תודה רבה. אם ברשותך, אני אגיד לך עוד סיפור אחד שהיא סיפרה לי, שאמרה לי שהאבא שלי הוא הרבה יותר מסמין מהבעל שלי. אמרתי לה, למה? אומרת, הבעל שלי מכיר כמה נכדים, ואבא שלי לא מכיר שום נכד. אז זאת אומרת שהאבא שלי יותר מסמין. שם זה הכל היה, כל הצריך לדעת, עם ישראל צריך לדעת שהמויפסים זה דבר נחמד, אבל הכל בא מכוח התירה.
היא אמרה לי שאם תשים אותו בחוב רבי עקיבא, אולי יכול להגיע לחוב רשב"א, הוא לא יכיר שום דבר. היא אמרה לי, וגם אל תזלזל בברכות של הבעל שלי, בגלל שאני יודעת שהוא זכה לראות את אליהו הנביא כמה פעמים. אז אמרתי לה, אז גם את ראית. אז היא אמרה לי, רבי, אל תעשה צחוק ממני. פה זה נגמר. מדובר כאן באבדה גדולה עם ישראל, ואני מתאר לעצמי שעם ישראל קח על עצמו ללמוד את התורה, את הקדושה, וזה מה שיהיה לו הנחת היחידי, אני מאמין שיהיה לרב חיים, שאני מכיר אותו כבר כמעט 30 שנה, וזה יהיה נחת לנשמה שלו, ויהיה באמת נחמה לכל עם ישראל. כאמור, אבא שלי, זה הכוונה היא על הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, שהיא אומרה שהוא יותר זה, ואנחנו, אתה אומר פה דברים שרב חיים נמצא ברחוב רבי עקיבא, לא רחוק מרחוב רשב"ם, והוא לא יודע לחזור לבית, אבל האדם הגדול הזה, אין הלכה, אין גמרא, אין דף, זוהר, קבלה, ירושלמי, בבלי שלא יודע, הכל ככה, ודאי, ודאי, נשמח לעוד סיפור ככה, ואתם בינתיים, הצופים שלנו, תמשיכו להתקשר ולקבל קבלות של חיזוק לזכרו. אנחנו שומעים פה את הדברים הנשגבים, מי זה היה האדם הגדול הזה, וזהו הזמן להכיר טובה ולהחזיר לו, וכמו שפעל פה בחייו, כך ימשיך לפעול בעזרת השם גם לאחר פטירתו. בכבוד. ארטמן, שהוא אחראי לכתוב את כל ספרי המהר"ל מפראג, הוא גר בלונדון, סיפר לנו שהיה איזה מאמר במהר"ל שהוא לא יודע איפה זה כתוב. אז פעם אחת הגיע לבוסיקין בלדרמן, ובדרך מהבוסיקין, מלדרמן לבית של הרב, הוא שאל אותו איפה זה כתוב. אז בדרך הליכה לקח את זה 2 דקות, 30 שניות, אמר בבבלי אינן, בירושלמי לא, בספרו לא, בתוספת, כן, בזויר פשס פיקודי. ותוך דקה וחצי, הוא עבר על כל השס כולו, התוספתה, והוא מצא את זה, זה היה הרי מוח, שמה שהתורה עשתה, מוח גאוני, והוא סיפר לנו את זה, שזה היה הגדלס של רב חיים, תראה. ועדיין רחוב ליד, הוא לא יודע איך לחזור לבית. זה בן אדם שכל כולו עניין אותו רק תורה ויראה וקדושה. ואנחנו ממש שומעים את הסיפורים האלה, וכל כך מתרגשים ומתחזקים ומבינים את האובדן הגדול. אבל גם עם האובדן הזה, זה הזמן שלנו לנסות ככה, למה שאפשר, למלות קצת את החלל על ידי קבלות של חיזוק, להידבק בצדיק, ובעזרת השם זכותו תגן עלינו, אמן. בחזרה אליכם. אמן ואמן, תורה, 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 הפוך בה והפוך בה והכל בה. ואני חושבת שאולי לנשים מסוימות לקבל קבלה שקשורה לתורה היא באמת הדבר הנכון, כי הבעל רוצה ללכת ללמוד תורה בערב, עוד שיעור, עוד משהו, לפעמים האישה כאלה סבלנות ובוא תעזור לי עם הילדים. אני חושבת שבאמת בואו ניקח על עצמנו את המקום הזה שבעל יישב קצת ללמוד, בואו נאפשר לבעלים שלנו קצת ללמוד. איך הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, היה אומר, אם אישה הייתה יודעת מה התורה של בעלה מכניסה לה הביתה, היא הייתה לוקחת מטטה ומוציאה אותו מהבית עם מטטה שילך ללמוד תורה. אז לא צריך באמת מטטה, אבל צריך רצון. תסתדרי טיפה לבד, תני לו עוד קצת ללמוד, זה יכניס לבית ברכה וזה קבלה אדירה שאפשר לקחת לכבוד שר התורה. ואוריאן, יש לנו פה אורחת מרגשת ומיוחדת, הרבנית יפה דרי. מה שלומך הרבנית? צהריים טובים. צהריים טובים. כמעט אחר הצהריים. איך את מרגישה? הודו לשם כי טוב. ברוך השם, אז הקשר שלכם, הבית שלכם שברוך השם עושה המון למעלה מישראל, מה הקשר של הבית שלכם עם הבית ברחוב רשב"ם בבני ברק? אז ככה, קודם כל, בעלי שיחיה לרחבים טובים. אמן. הוא תמיד היה קשור, תמיד היה קשור בצעירותו גם, אבל לסירוגין, בכל אופן, כל נושא שבתקופה, בעלי התייעץ הרבה פעמים איתו, בכל מיני דברים, בעיקר ציבוריים, אולי גם פרטי, שאני לא יודעת מה הוא התייעץ איתו, אבל לא משהו ספציפי שאני יודעת, אבל כן, הוא התייעץ איתו הרבה, והוא בעצם יותר התקן אותו הרבה דברים, הוא ביקש את זה, הוא ביקש שהוא יעדכן אותו, שיספר לו מה קורה. הוא כן היה מעוניין, והוא ראיתי שהוא ממש, כמה שזה מנוגד למה ש... רב חיים, שכל דקה, אבל הוא הבין כנראה שהציבוריות הזאת הייתה מאוד מאוד חשובה, בשבילו לדעת מה קורה, כי כנראה בעקבות זה הוא ייעץ מה שהוא ייעץ. בשנים האחרונות, למעשה, הקשר שלי שאני מרגישה יותר את הקשר הקרוב אליו, זה היה כשנפתחה חקירה, וזה היה מאוד מאוד קשה, באמת בהמתה. אני יכולה קצת לחייך, אבל בוא נגיד, היו הרבה... תקופה מאוד לא פשוטה. רגעים שאי אפשר היה כל כך לחייך. כן. וכשהוא הגיע אליו,
הוא בא ואמר לי, תשמעי, הוא סיפר לו, שהוא סיפר לו שאין, זה רדיפה שממשיכה 30 שנה, את יודעת, היא כבר ממשיכה, אז ופתאום הסיפור חוזר עוד הפעם בגלל שהוא חזר לפוליטיקה, ובגלל שהוא חזר למשרד הפנים, זה לא היה פשוט בכלל. וראינו שזה לא הולך להיות קל. ומה שהיה שונה הפעם, כאילו בנוסף למה שהיה לפני 30 שנה, זה שהפעם ירבו אותי גם. וזה כן. מאוד קשה. אתה יודע, הגברים יכולים להתמודד, אבל עד שמכניסים גם את האישה בפנים. כן. הוא לקח את זה מאוד קשה, וגם אני לא אשקר. לקחתי את זה מאוד מאוד קשה, כי לא הבנתי מאיפה זה נפל לי עוד הפעם, הסיפור. ובאמת הוא היה אצלו, הוא שמע את הדברים, והוא הניף בהנף יד, הוא אמר, משוגעים, לא יהיה כלום, לא יהיה שום דבר. אפילו בני הבית ככה די התפלו, כזה ביטחון, הוא אומר, לא יהיה כלום, אבל החקירה היא חקירה, וחקירה קשה. לא יהיה שום דבר, הם משוגעים, בואו, השתמש בו כמה מילים שאני כבר אפילו לא זוכרת אותם. ביידיש. אני זוכרת רק את השורה האחרונה, כמו שאומרים. זהו, והוא הגיע הביתה, והוא סיפר לי, אבל זה לא היה רק. בעצם, אני אגיד מה שעשה פה אצלי את החלק המשמעותי, ושהוא אמר לי, תקשיבי, אחרי כמה דקות, אחרי שהוא אמר משוגעים, אין שלא יהיה כלום, הוא אמר לו, אתה לוקח על עצמך עכשיו ללמוד מסכת פרה. טוב, מה? הגענו למסכת פרה, וזה בדיוק השבוע היה. כן, כן. אני הייתי בבית הכנסת, אמרתי, וואו, הצירוף מקרים הזה. זהו, אז הוא אמר לו, ולא רק שאתה תלמד את מסכת פרה, אלא כשאתה תסיים, אתה בא אליי לפה, אתה תעשה סיום אצלי, ואני אבחן אותך. את יודעת, מתחיל מזוז על הזה, כיסא ואין חוץ. ללמוד אפשר, אבל להיבחן, זה כבר עוד סיפור. אז... הוא יוצא עם קבלה-קבלה. יוצא עם קבלה, והוא בא וסיפר לי את זה, והוא אמר לי, תקשיבי, זה צריך ללמוד, בשביל מבחן אצל רב חיים, זה לא פשוט. ואני זוכרת את התקופה הראשונה, הוא לקח את זה בכל מקום שרק ראיתי אותו, ראיתי אותו עם הלימוד. ואז הוא אמר לו, תוך חודש, כן? לא תחשוב שכל השנה, חודש. עכשיו, אני סתם חשבתי לעצמי, יופי, פרשת פרה, הסיפור שלנו נגמר, כן, יש לנו ביטחון. אבל פרשת פרה לא נגמרה. המשיר, אם נגמר פרשת פרה, הוא מגיע למבחן, לסיום, והוא הביא לי גם יין. יש מבחן, וברוך השם, המבחן כנראה שהוא הצליח, אחת אולי נותן לו את המסכת הבאה. המסכת הבאה זה מסכת שבת. וואו. תבוא לסיום. ואחר כך מסיימים סיום שבת, אחר כך יש פרשת ברכות, מסכת ברכות. בקיצור, זה הסיפור. קבלות, קבלות. יחזיר אותו לכולל. ואני רוצה להגיד לך, ולמה אני מספרת את זה? כי התפילות שלי כל כך הרבה שנים, לא השתמשתי במילה להחזיר אותו לכולל או לא. אני ידעתי מה בא לי עושה, כי כבר קיבלתי את הברכה הזאת מרב עובדיה, שכבר אמר לי, מה שבעלך עושה, אף אחד לא יכול לעשות. והוא שליח דרבנן, ואת שותפה לכל דבר. הוא כבר נתן לי כבר את הדרך ואת הכיוון. אבל מה שהיה פה היה מאוד מיוחד, כי כל הזמן, בכל אופן, לא מספיק שאת יודעת שיהיה לך שכר לעולם הבא, שאני שותפה לכל. ברוך השם, אשרנו, אנחנו עושים, אנחנו אנשי ציבור. אבל את יודעת, לפעמים את רוצה להרגיש את זה גם בעולם הזה. אני רוצה להיות תורה, אני רוצה להרגיש תורה, שהבית שלי הוא שהקירות הם מלאים בתורה. אני רוצה להרגיש את זה. יש לי חתנים אחד-אחד, בלי עין הרע, כולם בני תורה, תלמידי חכמים גדולים. נכון, ואת יודעת, את מרגישה שאת רוצה. ופתאום קורה פה משהו הזוי, כאילו פתאום הוא מחזיר לי אותו לכולל. אני היום כמעט ואין לי זמן לפטפט איתו דברי חולין, לא תאמינו, לא תאמינו. הבן אדם הזה נמצא כל הזמן עם הגמרות שלו, עם המסכתות שלו, אפילו בכנסת, אפילו בין לבין, אני צריכה ככה לחשוב אם זה פייר להפריע לו באמצע לימוד. תקשיבו. בבקשה. אז אני אומרת, חי. איזה יופי, בדיוק, זה כמו שפתחתי בדיוק מה שאמרת בהתחלה לבנות על קצת להוסיף. את גם, את יודעת, אני מהמראות של ירושלים, אני לוקחת קצת 9 שנים אחורה, זכר צדיק, קדוש לברכה גם מרן הרב עובדיה יוסף צצוקל, כשהוא נפטר 9 שנים, עכשיו אנחנו מדברים על המראות, גם כן נאספים מאות אלפים שמתגודדים, לאט לאט שם הבית מתחיל, לאט לאט ככה דואך, עמוד התורה הזה כווה, וגם זה כווה, וזה בטח החזיר גם אותך,
ככה למין רגשות מעורבים ותחושה וזיכרונות, מבית אביך, כמו שאומרים במרכאות שלך. איך את היום כשאת מסתכלת על השבוע החולף הזה, מה את יכולה לסכם את ההרגשה, את התחושה שלך היום, ברגע הזה ממש, ביחס לאיך שהיה אז והיום? עם הרב עובדיה? כן, לא, עם הרב עובדיה, בטח, בוודאי. תראי, זה לא סוד שהקשר שלנו עם הרב עובדיה היה קשר מאוד מאוד קרוב, מאוד מיוחד. אבל שם הרגשתי ש... וזה מה שהעידות שאני קיבלתי כל הזמן, כאילו הרב עובדיה ידע מה השאיפות שלי. ושאני, אני, שלקחתי זה קשה, שבא לי נכנס לפוליטיקה, הוא ידע את זה. נכון. אבל הוא כל הזמן אמר לו, בזמן הפנוי, הוא לא נתן לו הרבה זמן פנוי, בוא נודה באמת שילמד. הוא אמר לו, אני רוצה להגיד לך שאני שמעתי מפיו, הוא אמר לו, אתה פטור מהרבה מצוות. לא תאמיני, אני קיבלתי הלם כשאני שמעתי. אתה פטור מהרבה מצוות, כשהוא אמר לו, ואני צריך להתפלל, ואני צריך... הוא אומר לו, עכשיו אתה פטור, תעשה את זה. זאת אומרת, הצורכי ציבור, הוא ידע שצורכי ציבור של שס, זה תורה. הרב עובדיה, שס זה לא תנועה. שס זה לא פוליטיקה. אני רוצה להגיד לך... זה תורה. את נשים בבית שרואות אותך עכשיו, אני רוצה שנדייק את זה כי הן מכירות אותך. הגברת דרי מכירות אותך, שומעות אותך, מתרגשות ממך בבית, ואני אומרת, המקום הזה של רב חיים, שר התורה, גדול הדור, שנמצא עכשיו ככה בדיוק בשבוע הזה שעוזב אותנו בגוף, ודאי לא אני רוצה לשמוע ממך, מה את יכולה לחזק את הבנות בבית, מה הן יכולות לקבל, כן, מה הן יכולות לקבל על עצמן, ברגעים אלו, כשהן יושבות עכשיו בבית, בסיום השיבה, בתור מישהי שעובדת, כמו שאמרת, עוסקת למען הציבור, עובדת למען הציבור, מה את יכולה להמליץ לבנות בבית לקבל עצמן ביום הקבלות במשדר המיוחד הזה? אז תראו, קודם כל אנחנו צריכים לדעת נשים, שזה קורה גם לגברים, כן? אבל אני יכולה לדבר בתור אישה, כן? אנחנו הרבה פעמים רוצים או הכל או כלום. אנחנו רוצים להיות צדיקות, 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 או לא חס ושלום לא להיות צדיקות, אבל אנחנו רוצים או לשבת וללמוד כל היום, ולהתפלל כל היום והכל. אם אני מצליחה להגיד ספר תהילים שלם, אז מצוין. אם לא, זה לא. כן. הרבה פעמים הייתי לוקחת לעצמי, רגע, תמיד בעלי אומר לי, רגע, עכשיו מתחילים את הסעודה הזאת, אז הייתי אומרת לו, רגע, כמה זמן אתה נותן לי? אני צריכה שעתיים. כי אם אתה נותן לי שעתיים, אז יש לי זמן להגיד ספר תהילים שלם. זאת אומרת, אני רוצה להגיד ספר תהילים שלם. כאילו, אני לא אוהבת את האמצע הזה, שמחלקים לי, ושאני מדברים כן, באמצע. אני כן. אוהבת... אוי, אנחנו נשים. אתה יודע, ככה. אז אני באה להגיד משהו אחר. אני אומרת, נכון, זה נהדר, שעת שלווה. זה הכל תלוי זמן, תלוי זמן. אבל באמת שבדבר, זה לא הכל או כלום. כל דבר מצטרף. אפילו מדבר הכי גדול, יש לו גם ברק של רגע. אם אנחנו תופסים את הברק הזה של הרגע, הוא יכול להאיר לנו חיים שלמים. ואני חושבת שמה שקרה פה, אפילו עם בעלי, אני מרגישה שזה היה ברק של רגע, שהוא לקח אותו, קח אותו בכל המכלול שלו, בכל המכלול שלו. אז נכון שהייתה חקירה. ועד כדי כך אני רוצה להגיד לך, עכשיו אנחנו ברוך השם אחרי החקירה, וזה יותר קל לדבר היום אחרי זה, שהרב קניאסקי לא סיים את החיים שלו, עד שהוא לא פרה את החוב. זה מדהים, זה לא דבר של מה בכך. הוא פרה את החוב. אנחנו סיימנו את זה, ברוך השם. אבל אני רוצה... והרווחתם תורה בבית. והרווחנו המון, תורה. המון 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 תורה בבית שבזכות... אתם לא מבינים, אפילו הבנות שלנו, תקשיבי, מה ש... זה לא יאומן מה שזה הפך את כל הבית, אבל שכל אישה תבין ותדע, באמת, זה לא או הכל או כלום, להתחיל צעד. קטן. צעד קטן. צעד קטן לנו, זה צעד גדול, ענק לאנושות. ובעזרת השם, אנחנו מוצאים את עצמנו, עושים אחורה, ואנחנו, כל אלה זה שלי, כל זה אני עשיתי, לפעמים אתה לא מאמין, אתה לא מאמין שעשית כל כך הרבה, אבל זה רק קורה אחרי שמתחילים את התהליך הראשון, וזה קשה. זה קשה להתחיל, אנחנו אנשים גם עסוקים ואוהבים לעשות המון דברים, אבל להתחיל איזשהו תהליך עם הדבר הכי קטן. עם קבלה קטנה, יכולה להפוך ל... ואנחנו פתאום מוצאים את עצמנו עם כברת דרך ארוכה, משמעותית, הופכת בית, הופכת ציבור, הופכת משפחה, ומה לא. אז באמת, באמת, זה דבר עצום. אני רוצה להגיד לך, כשאנחנו שמענו את הבשורה הזאת, אני הייתי בדיוק באמצע תפילת מנחה, ואני רגע אחד, אני קצת הייתי קצת מבולבלת, ואצלנו זה פורים, בירושלים, ואנחנו שמענו את זה, והילדים, פתאום אני שומעת, הילדים שלי כולם בוכות, מתחילים לבכות, חיים חיים חיים.
עכשיו, זה פורים. מה שלא יהיה זה פורים, זה מצווה שיש לנו את מצוות החג, וזה ערב שבת, ואנחנו לא עסוקים. נתתי להם כמה דקות לפקוט, כולנו, ואחר כך אמרתם, אוקיי, אנחנו עכשיו מקפיאים את זה, כי יש לנו עוד מצוות עכשיו. זה, הרגשתי מה זה נקרא שחושך ואור משמשים בערבוביה, ואיך שמחה וכאב מתרבים, וזה הזכיר לי גם את מה שקרה עם הרבנית קניבסקי, שהיא נפטרה בפתאומיות. כל המועד. כאילו לא נתנו לנו זמן להתפלל, לא נתנו לנו זמן להרגיש את זה. הרגשתי איזשהו משהו בדבר הזה, שזה קרה פתאום, כמו שכתוב על משה רבנו, באמצע היום. באמצע היום הקדוש ברוך הוא לקח את משה רבנו, כי אם הוא היה לוקח אותו, היה אומר לנו לפני כן שהוא יהיה חולה, כל עם ישראל לא היו נותנים לו להיפטר מן העולם. נכון, נכון מאוד. אז לא נתנו לו. לא נתנו להם זמן להתפלל. הקדוש ברוך הוא אמר, באמצע היום, ומה שהוא עשה לנו פה עם רב חיים, באמצע היום, אנחנו מקבלים את הבשורה, אין מה לעשות עכשיו, אין תפילות לחיות אותו בחזרה. יש לנו רק דבר אחד, לקחת ממנו הרבה, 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 ולעשות שינוי. יישר כוח, דברים חשובים מאוד, תודה רבה, מאוד ריגשת אותנו. אני מאוד מודה לך שהגעת למשדר המיוחד הזה, הגברת יפה דרעי החשובה והעיקר, אנחנו מודים לך מאוד על המילים ועל המסר החשוב גם לבנות ולכל הצופות בבית, וכל מי שיצטרף לנו למשדר המיוחד הזה, משדר הקבלות. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל האורחות שהיו איתנו, וגם כאן לך, הרבנית חגית שירה, תודה רבה, אני תיאורה עסקה, ובבקשה, אנחנו... וואו, איזה חיזוקים מהרבנית יפה דרעי. אז באמת, בואו ככה נתחבר, אנחנו הולכים עכשיו לסגור את המשדר המדהים הזה, מסדר של קבלות שאני יודעת, אמרו לי באוזן כמה הודעות וואטסאפ, איזה עם ישראל גדולים. אז צדיק הוא כמו בית מקדש. כל הבא במחיצתו של הצדיק רואה את השכינה. כל מי שנכנס אל הקודש פנימה נטהר, הוא נכנס עמוס חטאים ויוצא נקי וטהור. כזה היה הבית ברחוב רשבם בבני ברק, כל מי שהגיע לשם הרגיש התעלות, גם הרחוקים הרגישו. מיתתם של צדיקים מחפרת, אומר הזוהר הקדוש, בחייו הצדיק הוא כמו בית מקדש, במיתתו הוא קורבן עולה. אנחנו בוכים, אבל אין מרירות בדמעותינו, כי הדמעות שמורידים על אדם כשר, דמעות שמורידים על צדיק הדור, הקדוש ברוך הוא סופרן ומכניסן בבית גנזיו. אלה דמעות של אהבה, דמעות של דבקות, כי שר התורה רב חיים קניבסקי לא מת חס ושלום, הוא חי בתוכנו, ואנשים חכמים יודעים לנצל את הזמן הזה, את ימי האבל הללו ולזכות בהם לעלייה גדולה. בימים האלה אנחנו לא מחפשים זכויות עבורך רב חיים. אתה היית צדיק, אתה בוודאי כבר בגן עדן, במחיצת הצדיקים. אנחנו מחפשים זכויות לעצמנו, אנחנו דואגים לנו. הנפטר אחרי המוות יותר קרוב אלינו, אומרים חז"ל. כי כאן בחיים היינו צריכים לשלוח פקס, לעמוד בתור. הייתה את מחיצת הגוף, עכשיו נעלמה מחיצת הגוף. ואנחנו יכולים להתחבר ולהתקרב לנשמה הגדולה של רב חיים. ודווקא עכשיו אנחנו יכולים לגעת, לחטוף מעלות, לקבל כוחות, לרצות להיות. הימים האלה הם ימי כיפורים. הם מחפרים, הם מסוגלים לעלייה גדולה, להתחלה חדשה. רק בואו נלקט מעט ממידותיו, ממעשיו. יהי רצון, ובזכות הכפרה הזו ששלחו לנו מן השמיים, על ידי מיתת הצדיק, יהי רצון שתתחיל פרשה חדשה בחיינו. אנחנו נקבל קבלות, אנחנו נשתדל, ורב חיים ישתדל בשבילנו, מלמעלה. שלא יהיו לנו ניסיונות יותר מכוחותינו החלושים, שנוכל לעמוד, שלא ניפרד מהתורה, ושתבוא כבר. גאולה. אני רוצה ככה לומר תודה לאוריה נסקה שהייתה איתי כאן במשדר הזה. לכל האורחות, לכל הקבלות, לכל האורות שהורדתם לעולם. אני רוצה עכשיו להתחבר למילים של הרבנית קוק, הרבנית לאה קוק, שזכיתי להיות אצלה ביום חמישי, בתוכנית חמישי שמח, חיזקה אותנו וריגשה אותנו. בשורות טובות לכולם. בנות ישראל, בנות מלך! אנחנו עכשיו עומדים לפקוד ולדבר על דוד שלי, שהוא דוד של עם ישראל, והוא גדול באדם והוא מלאך. כולכם ודאי מכירות אותו, שמעתם עליו, רבי חיים קניבסקי הקדוש. הוא אדם ירא שמיים וקדוש ומלאך. מלא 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 תורה, מלא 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 ברכות, מלא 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 תהילים, מלא משניות ומלא ש"ס. דוד שלי רב חיים קניבסקי, הוא מעולם לא ראה מראה. הוא לא יודע מה זה מראה.
יום אחד הוא עבר בבית, בחדר של ההול, והוא ראה מול הפנים שלו, הוא ראה מראה, הוא לא ידע שזה מראה. והוא הסתכל והוא אמר, יו, יש כאן יהודי עם הדרת פנים. אני רואה על הפנים שלו שהוא סיים את השס 70 פעמים. כל המשפחה פרצה בצחוק. ואז הוא תפס שזה הוא עצמו, יהודי, היהודי היקר, ואז הוא נסוג אחורנית. והוא אמר לשם שמיים, לשם שמיים, לשם שמיים, וכולנו חייכנו וצחקנו. בנות נשמות שלי, בנות יקרות שלי, הוא היה מלא תורה, מלא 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 ברכה. ביום שבת האחרון לא ידענו שהוא נפטר. לא ידענו, לא שמענו, ופתאום הרב קוק דפק על השולחן ואמר, עכשיו ישנה חגיגה עצומה למעלה, בשמיים אצל הקדוש ברוך הוא, יש חגיגה עצומה, החזון איש עם הסטייפה לרק קדוש, מתחבקים ומתנשקים ומודים. הם עושים עכשיו, עוסקים בצורכי קלה. הם עוסקים בצורכי קלה. אמרתי לו, איזה קלה? אמר לי, מתכוננים בשמיים עכשיו, כל המלאכים וכל האבות והאמהות, לנשמה הקדושה של רבי חיים קניבסקי, עולה לשמי מרום. הסטייפלר והחזון איש מתרגשים ושמחים, וכל העולמות רוקדים, והשמש והירח והכוכבים, כולם עם נוגה מיוחד, עם אור. הולך להיות עכשיו חתונה גדולה ביותר. רבי חיים קניבסקי עולה למעלה. ואז הרב אמר, רב חיים קניבסקי, הוא לא יודע שהוא נפטר. הוא לא יודע שהוא נפטר. הוא רואה את אברהם אבינו באורות. אבל הוא גם ראה אותו כאן. הוא רואה את יצחק אבינו עם אורות. אבל הוא ראה אותו גם כאן. הוא רואה את יעקב אבינו עם מלא מלא, עם 12 שבטים. אבל הוא ראה אותו גם כאן. הוא רואה את האבות, את האימהות, אבל הוא ראה אותם גם כאן. הוא רק רואה אור נורא, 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 נורא גדול. אבל גם כאן הוא ראה. אז בעלי אמר לי שרב חיים קניבסקי היה עושה את כל המצוות, לכבוד השם, לכבוד התורה, לכבוד שבת, לכבוד השם. פתאום הוא מקבל עליהם שכר נורא נורא גדול, הוא מתפלא איזה שכר, איזה אורות, על כל מצווה, איזה שכר למעלה, הוא מתפלא על זה. הוא לא יודע שנפטר, הוא לא יודע שהלך לעולמו. בנות נשמות שלי, עכשיו כל אחת מאיתנו תהיה ממלאת מקום של רבי חיים קניבסקי. כל אחת מאיתנו, צדיקות שלי, בערוץ הקדוש הזה, בערוץ היפה הזה, בערוץ המלא חן, המלא תורה, שמברך את הרבנית המתוקה שלנו, שיר עליה המתוקה שלנו. כל אחת תעשה מילוי 5% מרבי חיים. ברכות יפות, תהילים יפים, תורה יפה, דברים יפים לכבוד השם יתברך. כמו שדוד שלי היה עושה את הכל באהבה, באהבה, באהבה. סיפרה לי הדודה, אחות של אמא, בת שבע קניבסקי. דוד שלי עשה הבדלה והוא מלא תורה, מלא ברכות. על ההבדלה, דודה הביאה לו נקלה עם קערית, נטילת ידיים, המוציא חלות שהיא יפתה עם מלא מלא ברכות, ונטילת ידיים, ועושה סעודה רביעית לכבוד השם יתברך. ודוד שלי, היה לו בעיות עיכול, קצת בעיות עיכול, אבל כל השבוע היה אוכל ירקות ופירות, אבל בשבס קוידש, בשבת, נטילה, סעודת ליל שבת, יורד יצחק, אבא קדישה, סעודה שבת, שבת בבוקר, יורד אברהם, אבא חסידה, בסעודה שלישית יורד יעקב, איש תם יושב אוהלים עם 12 שבטים. בסעודה רביעית, דוד מלך ישראל, זכותו תגן עלינו, יורד. ודוד שלי מרוב שהוא אהב ברכות, והוא אהב תהילים, והוא אהב את התורה, והוא אהב את הדברים היפים האלה, היה אומר אשתי, תגישי לי, על ההבדלה, ההבדלה זה כאילו הקידוש, ועל ההבדלה תגישי לנו את הסעודה רביעית. רבי חיים קניבסקי היה פרוש מן העולם, והיה כל כולו השם, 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 כולו השם היה. יום אחד הוא חיבר ספר על טהרה ועל נגעים ואוהלות, והיה חסר לו להשלים את הספר על חגב עם ירקרק, עם 8 רגליים, עם ראש שפיץ. דודה שלי סיפרה, שאלנו מורה לטבע, מורה לכל המורות בשכונה שאלנו, לא ידעו. פתחנו אנציקלופדיה, לא ידענו. ודודה שלי היה צריך את הדבל חיים הזה להשלים את הספר שלו. הוא נשא את עיניו למרום, הוא אמר, בורא עולם, לכבודך ולא לכבודי. אני זקוק לראות את הבעל חיים הזה מקרוב, לכבודך אבלה. פתאום הוא נושא את עיניו בחדר הספרים, כל החדר מהרצפה עד התקרה, מלא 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 ספרי קדושה, חומשים ומשניות וגמרות וברכות והכל הכל. הוא נושא את עיניו, הוא צועק, אבאלה, אבאלה!
בקצה הארון, הוא רואה חגב בצבע ירוק, עם שמונה רגליים, ועם ראש פיץ ועיניים חלחלות, אותו חגב שהוא תיאר בספר. הוא אמר, דודה, דודה, תביא מהר סולם. טיפס, עלה לסולם, והוא ניסה להוריד את החגב. אמר, אני ראיתי במו עיניי את החגב. ואחרי שהוא השלים את זה בספר, באו הילדים לראות, פרח החגב ונעלם. אז אמרה לי, דודה שלי, הרבנית הצדיקה, יותר מאה שאת עושה מצווה, מצווה, לכבודו, התגברתי, התעליתי, לכבוד השם, לכבוד השם, אבא לכבודך, אבא לכבודך. יותר מאה שאת עושה מצווה, המצווה עושה לך ממלא. בנות יהיו בשמחה, רק להיות בשמחה, נשמות שלי עומדים להיגאל, הרוס ידברות, יבוא לקראת המשיח, ויקבל את פניו, ותהיו בשמחה, יש לנו צדיקים, יש לנו את רבי שמעון בר יוחאי, יש לנו את רבי מאיר, יש לנו את רבי עקיבא, יש לנו גדולי עולם, השם שמע לי, וכותים שמע שין, שמעון בר יוחאי, מאיר בלנס, עין, רבי עקיבא, גדולי עולם, תהיו בשמחה נשמות, שעומדים להיגאל, תקרא נתהילים, תתגברנה על המידות, ממלל, הכי חשוב זה להתגבר בתוך הבית, ממלל, פעם אחת בבוקר תתגברי אחותי, פעם אחת בלילה תגיד, התגברתי על המידות 1-0, לא הערתי הערה, לבעל, הילדים, היינו אח, התגברתי 2-0, לכבודו, יעמוד לך, אחותי יעמוד לך, תהיו בשמחה, והשם אוהב את כולנו, בוא נקרא פרק אחד של תהילים לסיום עם הצדיקים שלנו, שיר למעלות אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי, מאים אדוני עושה שמיים, וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא אישן שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימיניך יומם השמש. לא יקקה וירח בלילה, אדוני ישמורך, מכל רע ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. אני אוהבת אתכם, נשים צדקניות, בנות מלך, אהובות. תודה רבה לרבנית שלנו, חגית שירה המתוקה, וכל העוסקים במלאכת הקודש, איזה שכר גדול, מחכה לכם שכר אין סוף. אם יהודי היה יודע מה זה, אם יהודי היה יודע מה זה, לקרב נשמה אחת לבורא עולם, לתפילין, לתהילים, לברכות, לתפילה, אם יהודי היה יודע, היה רץ לחפש ברחובות יהודים, ואתם בן פורת יוסף עליכם, בן פורת יוסף עושים מלאכת שמיים באמונה. לכן יש לכם הצלחה גדולה, השם ישמור אותם, אני רצה לרבי מאיר לברך את כולכם.